שלום לכולם, שבוע טוב ומבורך. אנחנו נתחיל בסדרת שיעורים של מבוא לחוכמת הקבלה, קורס קבלה למתחיל, יסודות בלימוד חוכמת הקבלה. הקורס יתבסס באופן כללי על מאמר מתוך הספר מתן תורה של בעל הסולם, על מהות חוכמת הקבלה, ונשלב יסודות, כללים, חוקים רוחניים ותובנות שהם בסיס ללימוד הקבלה, הפנימיות וחוכמת האמת, ונשלב, נערבב, חלק נקרא, חלק נביא את היסודות, ככה כדי לתת תמונה קצת על חוכמת הקבלה ללומדים. נושאי הקורס יהיו, באופן כללי, נדבר עליהם גם היום, מה שנספיק, ובעיקר בסדרת שיעורים שתהיה, נפרוט אותם. אז נושא הקורס יהיה מחשבת הבריאה, בורא ונברא, מבנה הכלי, ד' בחינת דור ישר, תענוג ומכאוב, כלי רוחני וגשמי, עצם והתכללות, השפעה וקבלה, פנימיות וחיצוניות, אמונה ומדע וסוד המראה הגשמית. ויהיה עוד, והעולמות כמובן ומה שמסביב, ובעזרת השם נעשה ונצליח ונשתדל להעביר את הדברים בצורה כלילה ונעימה ללומדים, כדי שנוכל ביחד לטעום קצת מחוכמת הקבלה. אז אנחנו נתחיל לקרוא קטע ממהות חוכמת הקבלה, ונסביר. אולי נתחיל בשאלה, למה חוכמת הקבלה נקראת חוכמת הקבלה? משתי סיבות. חוכמה זה האור של מטרת הבריאה, האור שבא לרצון לאושר, שזה מה שהבורא ברא, נדבר בהמשך, נראה מה זה בורא. וקבלה, זה צריך לקבל את האור הגדול הזה. אז למרות שתראו שרוב החוכמה עוסקת הרבה פעמים בזה שצריך להשפיע ולתת, היא נקראת על שם התכלית שלה. חוכמה נמדדת על פי תכליתה. לכן אנחנו קוראים לה חוכמת הקבלה על שם התכלית שלה, שזה לקבל את ההטבה השלמה. אבל הרבה מהחוכמה דווקא, שזה נקרא מיתת על אלה, ונדבר מזה בהמשך, עוסקים המון בתיקון הרצון, בעבודה שבאה ממטה למעלה. אבל עדיין אנחנו קוראים לה דווקא חוכמת הקבלה, ולא חוכמת ההשפעה. היה מתאים לקרוא לה באמת חוכמת ההשפעה, אבל היא נקראת על שם התכלית, כי התכלית לקבל, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אז נקרא, בטרם אבוא לבאר את תולדות חוכמת הקבלה, זה מאמר שהוא ייגע בו וכו', שכבר דשו ברבים, לא חסר היסטוריה בנושא. מצאתי לנחוץ לבאר מקודם היטב את מהותה של חוכמה זו, אשר לדעתי מעטים הם היודעים זאת. וכמובן לא ייתכן לדבר מתולדות איזה דבר, בטרם שאנו מכירים את הדבר עצמו. והגם שהידיעה זו היא רחבה ועמוקה מיני ים, היות, וזה הידיעה הכי גבוהה שיש במציאות. למה? כי כל חוכמה עוסקת בפרטים מסוימים, למשל ביולוגיה בביולוגיה, כימיה בכימיה, פיזיקה בפיזיקה, אסטרופיזיקה באסטרופיזיקה, אסטרונומיה באסטרונומיה, חוכמת המזלות במזלות, תורת הקוונטים, בחלקיקים העדינים האלמנטריים של החומר, חוכמת המוזיקה, בחוכמת המוזיקה, חוכמת האסטרונומיה, באסטרונומיה, וכן על דרך זה, באופן כללי יש 7 חוכמות חיצוניות, אבל הם מתפרטים גם הרבה, יכולים להתפרט גם ל7,000 היום, אבל הם רק פרטים. אבל חוכמת הקבלה היא עוסקת
במחשבת הבריאה. זאת אומרת, היא החוכמה הכי גבוהה שכוללת את הכל. זה כמו שמי שעוסק, כמשל בתורת הקוונטים, ודאי חייב להבין בפיזיקה, הרי איך תעלה לרמה כזאת גבוהה, אם לספור תפוזים אתה לא יודע. אז תחשבו כמה פרטים יש בדברים כל כך פשוטים, כולל שערה, חוכמת גוף האדם, חוכמה של תא, חוכמה של חיידק, כמה חוכמה עצומה ופרטים אחדותיים ונפרטים, מסובכים ושלובים זה בזה. בדבר כל כך קטן, אז בחוכמה שכוללת את כל החוכמות, שהיא השורש לכל החוכמות, כמה פרטים צריך להיות בה? מיני ים. עם כל זה, אתאמץ בכל כוחי וידיעותיי, שרכשתי לי במקצוע הזה, קורא לזה מקצוע או בן אדם רציני, לבאר ביור מקורי ולהעירו מכל הצדדים, באופן מספיק לכל נפש, להוציא מהם מסקנות נכונות, כמו שהן באמת, מבלי להניח מקום למעיינים להטעות את עצמם, כרגיל מאוד ביון בדברים הללו. כן, כי זה דברים מאוד עדינים, שאפשר לטעות בהם מאוד מאוד בקלות. זה כמו שמישהו סופר תפוחים והתחיל להתעסק בפיזיקה קוונטית. ודאי, תעסק בפיזיקה קוונטית, תדע טוב דברים, אבל אתה צריך לדייק, אתה צריך עדינות, אתה צריך לדעת לגשת לדברים. על אחת כמה וכמה בחוכמת השמיים. אז נשאל את השאלה המפורסמת, נקרא מה בעל הסולם אומר, ונסביר את הנושא, וגם בהמשך נחזור למאמר. על מה סובבת החוכמה? שאלה זו כמובן עולה על כל בר דעת, וכדי לתת תשובה מספקת לשאלה זו, אתן הגדרה נאמנה ומשומרת. כי חוכמה זו היא לא פחות ולא יותר, אלא סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך, בחוקים קבועים ומוחלטים, המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה, הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אז נתן לנו הגדרה מדויקת ביותר לחוכמת הקבלה. מה ההגדרה? סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך, בחוקים קבועים ומוחלטים, המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה, הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אם ככה, כל חוכמה נמדדת ונערכת על פי תכליתה. כמו שאמרנו, חוכמת המוזיקה על פי המוזיקה, חוכמת המשחקים על פי המשחקים. מה המטרה של חוכמת הקבלה או חוכמת האמת? גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אם ככה, זו החוכמה הכי גבוהה שיש. למה? כי כל ההוויה של המציאות בא כדי לגלות את האלוקות, כדי לגלות את הקשר לשלמות, את הקשר לנצח, את הקשר לבורא. למה העולם הזה נראה הפוך לגמרי? אנחנו נדבר מזה בהמשך. אבל זו המטרה של החוכמה. כל הפרטים בחוכמה באים לבאר את זה. כל המהלכים בחוכמה באים לבאר את זה. האמת שבכל דבר גם זה עובד כך, אפילו בחוכמת הטבע זה עובד כך, רק שם זה ברובד מאוד נמוך. חוכמת הקבלה זה ברובד האמיתי. גם יש עוד עניין מיוחד, שכל החוכמות עוסקות בזמן ומקום מהיעדר חילוף ותמורה. וחוכמת הקבלה היא היחידה שעושה את זה, גם חוכמת התורה עושה את זה, אבל בצורה כללית. אבל חוכמת הקבלה היא הכי מדויקת לעניין הזה, הכי קולעת למטרה, הכי מפותחת בעניין של גילוי האלוקות מעבר לזמן ומקום היעדר חילוף ותמורה, מעבר לעולם הזה. כל חוכמה, לא משנה כמה גבוהה תהיה, היא עוסקת רק בעולם הזה. אפילו החוכמה של תיקון המידות, היא עוסקת במידות של נפש בהמית, בתחתית עולם העשייה. חוכמה של פיזיקה קוונטית, תורת המתרים, היא עוסקת בפרטים יותר עדינים בחומר הגשמי.
אבל זה עדיין נתון לזמן ומקום, זה לא משנה כמה מהר האלקטרון יסתובב, זה עדיין בגשמיות. זה שהוא מסתובב לי, והוא נמצא גם פה וגם פה בגלל שהוא מסתובב מהר והמהירות מכסה על ההיעדר, זה לא עוזר לי מבחינה נפשית, אני יכול להרגיש עדיין בדיכאון, אם יש לי פה המון גלידות שעשויים מהרבה אטומים, זה לא עוזר לי. למה? נדבר על זה בהמשך, אבל חוכמת הקבלה היא היחידה, באופן כללי התורה, רק יש בה דרגות, דומה צומח חיים מדבר, כנגד פשט רמז דרש וסוד, אבל חוכמת הקבלה העולה על כולנה, שהיא באמת נקראת גם חוכמת האמת, זה השם המקורי, אבל חוכמת הקבלה זה הלבוש הכי גבוה לחוכמת האמת, אבל גם הגמרא מדברת פנימיות, גם המשנה, מלשון נשמה מדברת פנימיות עצומה, כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, רק יש בזה רובדים, מה הצינור הכי זך שמעביר באיכות הכי גבוהה את הידע, את החיבור, את האור. אני יכול להשתמש בברזל עם חלודה, אני יכול להשתמש בסיב אופטי, אני יכול להשתמש ביהלום, אני יכול להשתמש בפלסטיק. וזה רק משל כמובן. חוכמת הקבלה היא הלבוש הכי גבוה. גם יש סיבה למה הייתה מוסתרת בהרבה דורות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, שניגע בתולדות חוכמת הקבלה. אבל הרעיון הכללי, שזו החוכמה הכי גבוהה שיש. היא הייתה גם מוסתרת הרבה שנים מהעולם, הייתה מגולה רק לצדיקים. למה? כי האנושות לא הייתה עדיין בהתפתחות שהיא ראויה להשתמש בה. רשב"י לא גילה את החוכמה הזאת לדורו, אפילו אריזה לא. בעיקר לדורנו, לדור עקבתא דמשיחא. וגם רואים את זה בעיניים, איך האנושות התפתחה, אפילו מבחינה גשמית, איך נהיה לנו כזה ידע, אינטרנט, מטוסים, פצצות, תורת היחסות, אפילו תורת הקוונטים. זה לא בגלל שהם חכמים כל כך, פשוט האנושות התפתחה, הנפשות התפרטו, בעלי ההמצאות התרבו, וזה התבטא אפילו בדברים הגשמיים. אנחנו מעבירים ידע דרך אור עכשיו, אור גשמי, אבל דרך אור, במהירות האור, פחות או יותר, חלקי מקדם שבירה של הסיבים האופטיים. מי היה מאמין לפני 300 שנה דבר כזה? תראו כמה התפתחנו. זה רק איזה סימן להתפתחות הנפשית. יכול להיות לי את הדרכים להגיע לכל העולם, ואני מרגיש ריק ובודד, כי החיבור הוא רוחני, הוא לא גשמי. אבל זה רק איזה סמל. לכן, חוכמת הקבלה היא היחידה שמתעסקת מעבר לזמן במקום מהדרך חילוף ותמורה. וזה הייחודיות הכי גבוהה שלה. ויותר מזה, היא עושה את זה בצורה הכי גבוהה שקיימת. היא השורש לכל החוכמות. וכשלומדים רואים את זה. רואים איך הפיזיקה מסתדרת על פי הקבלה. איך תורת הקוונטים מסתדרת על פי הקבלה. איך כל החוכמות כפופות אליה כבן אל מולידו. איך הוא אמר? סדר של שורשים. המשתלשלים על דרך קודם ונמשך. למה על דרך קודם ונמשך? מה זה קודם ונמשך? סיבה ותוצאה, עילה ועלול, חוקים של לוגיקה, מדע אם תרצו. אבל זה מדע שהוא נביאה של האמונה. מה זאת אומרת? זה פרטים שיש להם כלל, זה לא פרטים בלי כלל. זה כל הרעיון של סיבה ותוצאה, עילה ועלול, זה אומר שיש תהליך. אם יש תהליך זה אומר שיש מי שמוליך את התהליך, מי שהתחיל את התהליך, מי שברא או יצר את התהליך, מי שמשגיח על התהליך. כמו המשל הזה עם, יש הרבה משלים כאלה, אבל נגיד ניוטון בנה איזה מודל אסטרונומי, ובא אליו איזה אחד אמר לו, וואו, איזה יופי, איך עשית את זה? הוא אומר, לא עשיתי את זה, זה פתאום נהיה פה. הוא אמר, איך, מה, יש פה שמש, כוכבים, כל כך מסודר, איך זה נהיה? הוא אומר, באמת, זה נהיה פתאום. הוא אומר, אני לא מאמין לך. אמר, אם אתה לא מאמין לזה, איך אתה מאמין, או איך אתה לא מאמין, שהשמש הסתדרה לבד, שהגלקסיות הסתדרו לבד. על אחד כמה וכמה בדברים הרוחניים. רק היות והתפיסה שלנו היא של הסתרה ונפרדות, וזה נדבר בסוד המראה הגשמית, אז אנחנו לא רואים את התמונה, אנחנו לא רואים את האמת, ולא רואים את ההשגחה. עם כל הגילויים של המדע, לא הגיוני שהוא לא מוצא את הבורא. אבל הוא לא מוצא את הבורא, למה? כי הוא לא מחפש נכון. את הבורא מחפשים עם נשמה. אבל אנחנו נדבר על כל זה בהמשך. לכן, חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שיש, כי היא עוסקת בצורה הכי גבוהה
בצורות הרוחניות, בחומרים הרוחניים, מעבר לזמן ומקום, וכשמבינים את זה, מבינים הכל, כל דבר ודבר. רק מה? יש עניין שאין לנו עניין באופן רגיל להבין את חוכמת הקבלה כדי להשליך אותה לגשמיות. למה? כי כל החוכמה עוסקת בעולמות הרוחניים שהם מעבר לזמן ומקום. מה הטעות של רוב האנשים? שהם רוצים את הקבלה כדי להבין אותה בגשמיות. וזה נקרא עבודה זרה. זה אחד הסיבות שחוכמת הקבלה הייתה מוסתרת גם המון שנים. עד שניתנה רשות לגלות את הדברים, בגלל הרבה סיבות שנלמד אותם במקום המתאים. אבל חוכמת הקבלה, כל המטרה שלה להעלות אותנו מעבר לזמן ומקום ולהשיג את הדברים ברוחניות. היא לא באה כדי שנשיג או נלביש אותה בגשמיות. לכן מצד אחד כל החוכמות כלולים בה, כל דבר שתרצו, הכל, אפילו איך האלקטרון רוקד ולמה הוא רוקד ככה ולמה יש 5 חושים ולמה העין בנויה כמו שהיא בנויה ולמה הפה פה ולא פה, והכל חוכמה נפלאה, בהשגחה נפלאה, מתוקנת ונערכת מראש. אבל עם זאת, היא לא באה בשביל העולם הזה בכלל, היא באה בשביל העולם האמת. ונדבר מזה. אבל היא החוכמה הכי משבחת שיש. למה? כי היא כוללת את הכל. וזהו חכם הרואה את הנולד. כשאני מתעסק בשורש, אז אני רואה את כל התוצאות הנובעות מהשורש. כשאני משיג את הכלל, אני רואה את כל הפרטים. ונדבר מזה במקום. אבל למה זה עניין של קודם ונמשך? היות והנבראים הם מורכבים, היות ויש תהליכים במציאות, נלמד עוד מעט למה, יש סדר מדויק ביותר ממחשבת הבריאה עד לפרבולה האחרונה, שזה תחתית עולם העשייה. לכן זה סדר מדויק ביותר של קודם ונמשך. היות וכדי להגיע בחזרה לשלמות למחשבת הבריאה, אנחנו גם חייבים להלך בדיוק באותו סדר. אבל כל הסדר הזה, בשביל מה הוא בא? בשביל קשר לאלוקות, בשביל קשר בין הבורא לבריאה, בשביל יחד, בשביל אהבה. אבל לא אהבה שתלויה בגוף שחי 70 שנה, אלא אהבת נצח בדבר שהוא מעבר לכל דמיון, עד כדי כך שאנחנו שוכחים בכלל מה זה נצח, מרוב שאנחנו תמונים בתוך ההיעדר. אבל לא נאריך כאן. נלמד את זה, כמו שאמרנו, לפי הסדר. לכן חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שמלמדת אותנו את השגחת הבורא על בריאותיו ואת הדרך להתקשר לבורא. ואגב, להתקשר לכל דבר במציאות, לנבראים, לאהבה, לחיבור, שזה הכל מתנקז ונהרג לדבר אחד, שזה נקרא השוואת צורה, דבקות. בבחינת ישראל ואורייתא וקודשא ברוך הוא חד הוא, ונדבר מזה במקום. את הקטע הבא נלמד בפעם הבאה, ועכשיו נסביר קצת יסודות בלימוד הקבלה, בלימוד הנשמה, כדי שיהיה לנו את הכלים להמשיך להבין את הלימוד ואת כל האינסוף כמעט פרטים שיש כאן, שאי אפשר להעביר אותם על רגל אחת, אבל אנחנו ננסה לתת טעימה, ובעזרת השם, אחרי שיהיה קצת טעימה בדברים, נוכל יותר להתקדם, וכל אחד בקצב שלו גם יוכל להמשיך עם הדברים ולהבין אותם. יסוד א', מחשבת הבריאה. מהי מחשבת הבריאה? מהם הנבראים? שאלה טובה. למה אנחנו קוראים לבורא בורא? יש חוק בחוכמת הקבלה שנקרא שאין תפיסה באור בלי כלי, שכל מה שלא נשיג לא נדעו בשם. למה אם ככה מקובלים קוראים לבורא בורא? או בכלל אנחנו קוראים לו בורא, היות והוא ברא את הבריאה. מה זה הבריאה? זה דבר שהוא חדשותי, שהוא יש מאין, שהוא לא היה והוא פתאום נהיה. מה זה אומר? הבריאה באופן כללי
היא נקראת רצון לקבל הנאה ותענוג. מה זה רצון? רצון זה חיסרון, שחסר לי משהו, שיש לי השתוקקות למשהו, זה לא משנה מה, זה יכול להיות לגלידה, לשניצל, לגלקסיה, אנחנו מדברים על הרעיון המופשט, וזה יכול להתלבש באינסוף דברים כמעט. יש סדר במה זה מתלבש, אבל באופן כללי, נבין את הרעיון. יש כלי, אוקיי? כלי זה אומר שהוא משתוקק למשהו, שחסר לו משהו, שהוא תאב למשהו, והמילוי של הכלי גורם לי תענוג, גורם לי אושר, אוקיי? אז יש את הכלי, ויש את השפע שממלא את הכלי. יש גם את השפע שנותן את הרגש הכלי, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אם ככה, מה הבורא ברא? למה אנחנו קוראים לו בורא? היות והוא ברא אותנו כדי להיטיב לנו. מה הקשר שלנו לבורא? לעצמותו, לשלמות האינסופית שלנו תפיסה בה, רצונו להיטיב לנבראיו. למה יש פה ייסורים? למה העולם כזה חשוך? בחיצוניות שלו לפחות. נראה בהמשך, אבל אנחנו מדברים על הדברים על פי הסדר הטהור והעליון. והבורא נקרא בורא כי הוא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. בצורה אינסופית, למה? היות והבורא הוא אינסופי, אז הוא גם רוצה להיטיב בצורה אינסופית. עכשיו, באופן כללי, שהכלי ריק, הוא מרגיש סבל וייסורים. שהכלי מלא, הוא מרגיש הנאה ותענוג, ככה אנחנו בנויים. ממה נתמלא, איך נתמלא, אנחנו נראה בהמשך, אבל זה הרעיון. עכשיו, הבורא, אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל. אנחנו אפילו לא יכולים להבין מה זה, כי כל המהות שלנו, כל ההוויה שלנו, היא דרך חיסרון, דרך כלי. והטבע של הבורא, של האור כביכול, זה הפוך לגמרי, כי הטבע שלו הוא שלמות, הוא מילוי, והטבע שלנו הוא חוסר. אבל מה גורם לנו לשלמות, לאושר? יש שתי דברים, שהכלי מלא, ושהכלי בהשוואת צורה עם האור, עם המציל. ונדבר על זה ונרחיב בזה בהמשך. אבל מה שניקח איתנו מפה, שכאשר הכלי שלנו מלא, אנחנו מאושרים. שהוא ריק, אנחנו מרגישים ייסורים. למה? כי ככה הבורא ברא אותנו. מה המשמעות של כלי? מה זה כלי ברוחניות? הכלי זה הרצון. כלי ברוחניות זה לא הגוף הגשמי וזה גם לא הכוס הזאת. זה רק משל או דמיון שבא ללמד אותנו איך העולם הפנימי בנוי. מה זה כלי? השתוקקות. עכשיו הכלי בנוי, אולי נצייר את זה, נסתכל כאן רגע על הציור, אחרי זה נצייר אולי יותר. איך אנחנו מכירים את הבורא? מה חוכמת הקבלה מספרת לנו? ההיכרות הראשונה שלנו עם הבורא, לכן הוא נקרא בורא, זה דרך מחשבת הבריאה. שכל המציאות כולה נמצאת במחשבת הבריאה, שבאופן כללי זה נקרא רצונו להיטיב לנבראיו. זה מציאות שנקראת גם הוא שמו אחד, למה? כי הוא, זה מייצג את האור, את האור אינסוף ברוך הוא, את רצונו להיטיב לנבראיו, ושמו מייצג את הכלי שהיה תמון שם, במחשבת הבריאה, שצריך לקבל את ההטבה. עכשיו, הבורא ברא את הכלי הזה. למה ברא? כי זה לא היה בו. אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל, כי הרי ממי יקבל? עכשיו, זה משהו שקשה לנו להבין. אנחנו גם לא צריכים להבין את זה, כי אנחנו נבראים. ההבנה שלנו מתחילה מהחיסרון ולמטה, מהכלי ולמטה. אנחנו לא יכולים להבין מה זה אור. אנחנו יכולים להבין מהי צורת האור מבחינתנו, ונדבר על זה בהמשך, כי זה נושא עמוק. אבל המציאות הראשונה של הבריאה, של הכלי, זה הייתה אינסוף ברוך הוא. עכשיו, היה תהליך מסוים שהבריאה, וזה היה גם תמון בה, רצתה להיות שותפה לבורא, רצתה לקבל את האור בצורה בחירית ומלאה ולא פסיבית, וזה הסיבה של כל העולמות והצמצומים וכל מה שמסביב, ונדבר על זה בהמשך.
כרגע אני רוצה להתמקד במבנה הכלי. הכלי, שזה מה שנברא, שזה אמרנו חיסרון. למה חיסרון? לאושר, לשלמות, למילוי. מילוי של מה? מילוי של תענוג. זה יכול להיות כבוד, זה יכול להיות מושכלות, זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות מוזיקה. אנחנו רואים שיש כל כך הרבה פרטים במציאות, כמעט אין סוף. היות וההטבה היא אינסופית. כי יש הרבה דרכים למלות את הכלי, ויש גם דרכים מאוד מדויקות, מה מביא אותו לשלמות, מה ממלא אותו. אבל המילוי עצמו, זאת אומרת, יש בזה שתי שלבים. אני כרגע מדבר על מבנה החומר של הכלי. אז מילוי של הכלי גורם לנו עושר, תענוג, זאת אומרת, על ידי השפע. שהשפע ממלא את הכלי, אני מלא. יש עוד תנאי של השוואת צורה, אבל אנחנו נדבר עליו בהמשך. אז הכלי עצמו הוא מורכב, למה? כי רק הבורא זה דבר שהוא אחדותי. רק הוא אחד. כל שאר הדברים מורכבים. הכלי מורכב מדלת בחינות ושורש, שזה נקרא גם 10 ספירות. ככה הבורא ברא אותו, היות וזה כמו המבנה, ה-DNA, השלם, המדויק והנכון, לקבל את ההטבה. זה גם, בגלל זה, כל דבר מורכב אגב מ10 ספירות. עד אין קץ. זה המבנה האורגני של החומר הרוחני וגם של הצורה הרוחנית של כל הבריאה. הכל מסתדר לפי זה, גם האטומים, גם התת-אטומים, גם הקוונטים, הכל עובד לפי זה. יש את המצב של הכתר, שזה כמו שורש לשורש, שזה מייצג את זה שיש משפיע, את רצונו להטיב לנבראיו, את האין סוף. יש את החוכמה, שזה מצב שהאור והכלי באו כאחד. למה? היות ואנחנו תופסים את עצמנו דרך תהליך. התהליך מאפשר לנו להיות שותפים מלאים ולהרגיש שההשתוקקות שייכת לנו. במצב הזה של חוכמה, שכאן גם הרצון לקבל הגדול מצד אחד, אבל זו קבלה פסיבית. למה? כי הרצון הזה הגיע מהכתר, זה כמו עובר בימי אמו. הוא לא מרגיש שזה שלו, זה הפעם הראשונה שהוא בא. ומי נתן לו את הרצון הזה? הכתר, המשפיע. אז יש לו רצון, אבל הוא בטל כנראה בפני אבוקה. למה? כי הוא לא מרגיש שזה שלו, כמו תינוק. למה הוא לא מרגיש שזה שלו? כי זה הכתר נתן לו את זה. כי הבורא נתן לו את זה. בבינה, מה קורה? שזה גם נקרא מודעות. הוא אומר, אני לא רוצה לקבל באופן פסיבי, באופן אוטומטי. אני רוצה להיות כמו הבורא. אני רוצה להיות משפיע. אני מתנגד לרגילות, לדבר האוטומטי שבי. וזה נותן לו מודעות. שורש לבחירה. אז בינה, מה הוא עושה? הוא מוותר על הקבלה, כי הוא רוצה להיות גם משפיע, כמו הבורא, כמו שהבורא משפיע. אבל זה דווקא נותן לו להרגיש את עצמו עוד יותר. לכן, עיקר הכלי גם מתחיל מפה, מבינה. למה? כי פה התנועה הייתה מכתר, מהבורא, שהוא נתן לי את הרצון לקבל כמו עובר. אבל פה אמרתי, אני רוצה להשפיע. אז זה כבר, אני מרגיש את עצמי. זה כמו ילד שאומר לאמא שלו, אמא, אני רוצה לעשות את האוכל. אני רוצה לעשות ככה וככה. לכאורה הוא לא מקבל, שהאמא תעשה לו את האוכל. לכאורה, פה הוא צריך להיות משפיע. למה? כי הוא אומר לאמא, אני רוצה לעשות, אני לא צריך שתתני לי. אז הוא פחות מקבל לכאורה. לכאורה, אבל הוא אומר, אני רוצה. אז אמנם הוא עושה פעולה שונה מהרגילות, מהאוטומט, אבל הוא עושה אותה מצידו. לכן פה דווקא העוביות של הרצון שלו יותר גדולה. לכן פה גם יש לו מודעות. כי הוא דוחה את האוטומט, דוחה את הרגילות. יש אין סוף של דברים לדבר על זה, אני מדבר על זה באופן מאוד מאוד כללי. יש כל כך הרבה לדבר על זה, וכל תלמוד 10 ספירות מדבר על זה, וכל חוכמת הקבלה. זה ממש בקטנטנה. בהמשך אנחנו נפרוט את הדברים יותר, כי אי אפשר להיכנס פה לכל הדברים.
אז פה זה השורש ממש להרגש העצמי של הנאצל, לכן זה גם נקרא מודעות. אבל זה שורש לרצון להשפיע. למה? כי הוא דחה את הרגילות. עכשיו, כאן, בתפארת, הוא רואה שהוא לא יכול להישאר במצב הזה. למה? כי הוא לא הבורא. זה כמו שתפסיקו לנשום נגיד, או תיכנסו מתחת למים, לא תוכלו להחזיק הרבה זמן. או שתהיו בחלל, למה? כי זה לא הטבע שלנו. הטבע שלנו זה רצון לקבל. זה רק משהו שאנחנו מתקללים בו. כי זה הטבע האמיתי שלנו, כאן. אבל הוא מצד שני רוצה להידמות למאציל. רוצה להיות גם משפיע. אז הוא מגיע לפשרה הכלי. מה זה לפשרה? הוא מקבל באופן חלקי, קבלה להכרח. ואז מצד אחד נותן לו להיות מקבל, אבל גם נותן לו להיות כמו בניין המשפיע. יש לו את שתי הצדדים, לכן זה גם שייך לבחירה, ספירת התפארת. ומה קורה במלכות? במצב הזה הוא רואה שאי אפשר להישאר בקבלה להכרח. למה? כי הטבע האמיתי שלו זה לקבל את הכל. ואז הוא מתפתח לבחינה ד' שזה נקרא מלכות, וזה נקרא השתוקקות מלאה. מלכות וחוכמה הן מאוד דומות, רק מה ההבדל? שבחוכמה הרצון לקבל בא מהכתר, מהעליון, מכוח העליון, וכאן בגלל שההתפשטות של האור והסתלקות שלו, והגענו למלכות, שפה היא מרגישה שההשתוקקות באה מצידה. למה? כי פה זה הגיע מצד העליון. התהליך הזה של המעבר בין בינה לתפארת, שכאן היא דוחת הרגילות, מקבלת מודעות, רוצה להשפיע. ופה, זאת אומרת, פה היא מתגברת על הרצון לקבל. וכאן היא מתגברת אפילו על הרצון להשפיע. כי פה היא ביטאה את הרצון להשפיע שקיבלה לה הכרח. וכאן היא חזרה למצב של ההשתוקקות המלאה שהיה לה פה. רק מה ההבדל בין פה לפה? פה זה היה לה באופן אוטומטי מטעם העליון. ופה בגלל שהיא עברה תהליך היא מרגישה שזה שלה. זה כמו ילד ששלחו אותו מהבית להיות עצמאי. עכשיו הוא מרגיש עצמאי. הוא מרגיש שההשתוקקות שלו. למה? כי התהליך עזר לו להרגיש שזה שייך לו. זה באופן מאוד מאוד כללי, ואנחנו נפרוט את הדברים בהמשך. לכן, המורכבות הזאת של הכלי, בעצם, והבורא ברא אותו אגב ככה, שהמורכבות הזאת מובנית בו. המורכבות המיוחדת הזאת של 10 ספירות, שבאופן כללי זה ד' בחינות והשורש, הם בעצם, זה תהליך מובנה או מתגלה, תלוי איפה נמצאים, שהוא בעצם בונה את ההשתוקקות המלאה לנברא, לנאצל, והוא מרגיש שההשתוקקות הזאת שלו, שהכלי שייך לו, ושהוא רוצה את ההשתוקקות. כי פה הוא היה כמו עובר, זה קבלה פסיבית, כי הבורא נתן לו את הרצון לקבל. אין את זה לבורא, אבל הבורא נתן לו את זה, כי זה בהכרח כלול במחשבת הבריאה, כי אם הבורא רצה להיטיב לנבראיו, אז ברגע שמחשבת הבריאה עלתה, אז מחייבת שיהיה גם מי שיקבל את ההטבה, שזה הרצון לקבל, הנברא, הבריאה באופן כללי. אבל זה הבורא נתן לה את הרצון, היא לא מרגיש שזה שלה. אבל כשהיא עברה את התהליך של התפשטות האור והסתלקותו, אז היא מרגישה שזה שלה. עכשיו נעבור רגע על עוד דבר. אז הכלי שהבורא ברא מורכב מד' בחינות. כתר, שזה כמו מה שבין המאציל לנאצל, שזה מה שמגשר בין הבורא לבריאה, שזה שורש דשורש. כמו האור אם תרצו, הדבר הכי מופשט. יש את חוכמה, שזה מייצג קבלה פסיבית, וזה גם נותן למלכות שהיא הכלי לדעת מה לבקש. למה? כי אם לא היה תמון בה החוכמה, איך היא תדע מה היא רוצה? כי כלי, מה זה אומר? שחסר לו. אבל איך הוא ידע מה חסר לו? מאיפה הוא יודע? בזכות החוכמה שקיימת בו. זה כמו תת המודע שבנו, שגורם לנו לרצות הרבה דברים, שאנחנו אפילו לא זוכרים למה.
אבל תמון בנו לרצות אותם. במקור הכל היה תמון בחוכמה, באין סוף. עכשיו בינה, היא נותנת לי את הרצון להשפיע, את כוח החסדים. נקרא גם התגברות האלף, זה נותן לי להרגיש עצמי, למה? כי ברגע שאני דוחה את מה שבא מלמעלה, אז אני מרגיש את עצמי. זה כמו ילד אומר לי, אמא, אני מחליט מה אני רוצה לאכול, אל תתני לי מה לאכול. אז מצד אחד, לכאורה הוא לא מקבל, למה? הוא כבר לא פסיבי, הוא פחות מקבל, למה? כי הוא דוחה את מה שהאמא נותנת לו. אבל מצד שני הוא אומר, אני דוחה, הוא מתחיל להרגיש את עצמו. לכן זה בחינה יותר למטה, כי זה נמדד על פי העוביות והמודעות של הכלי. עכשיו כאן, זה עוד יותר, למה? כי פה הוא חוזר לקבל מתוך סוג של בחירה, למה? כי פה הוא ויתר על הרצון לקבל ועכשיו הוא החזיר את הרצון לקבל. רק הוא עושה את זה על ההכרח, למה? כי הוא עדיין רוצה להחזיק ברצון להשפיע, בחסדים שהוא רצה. אחרי זה נקרא חסדים בהערת חוכמה. נותן לו גם אפשרות בחירה, למה? כי יש לו את שתי הצדדים, גם את צד הבורא והנברא, צד הקבלה וההשפעה. וכאן, כל התהליך הזה יצר בו השתוקקות מלאה, שזה נקרא רצון לקבל על מנת לקבל, זה נקרא התגברות ב', שזה ספירת המלכות, וזה השתוקקות מלאה, למה? כי עכשיו אני מרגיש שאני רוצה, אני רעב, אני משתוקק, למה? כי גם טעמתי מהאורות הקיימים, זה כמו החברות מזרונים שעושים פרסומת, תנסה את המזרון, או תנסה את המכשיר הזה לשבוע. ולאחרי שתנסה אותו, הם יודעים שתרצה אותו, למה? כי האור בונה בכלי השתוקקות, אפילו שהוא לא מרגיש אותה. כשהאור והכלי באים כאחד, אני לא מרגיש את ההשתוקקות, עדיין. אבל עכשיו שהאור יסתלק ממני, שזה התהליך של בינה ותפארת, פה אני כבר מרגיש את ההשתוקקות. אני לא מרגיש את החיסרון של יד ימין שלי, אבל אם אני אקשור אותה, אם יקחו לי אותה, כמה אני ארגיש את החיסרון? אני לא מרגיש את החיסרון של הלבלב והכבד שלי, שיעבדו טוב, אבל אם חלילה יקרה לי משהו טיפה להם, אני ארגיש מאוד את החיסרון. שיש דברים שנתנו לנו באופן רגיל, אוטומטי מלמעלה, שאנחנו לא צריכים להתעסק איתם, להרגיש את החיסרון שלהם. זה פועל באופן אוטומטי מלמעלה. אבל בשאר הדברים האנושיים, אנחנו חייבים לעבור את התהליך. לכן, אני מקווה שזה לא מסובך מדי, אבל אנחנו חייבים להבין את היסודות האלה כדי להבין את הלימוד. אז הבורא ברא את הכלי. הכלי זה נקרא רצון לקבל הנאה ותענוג. מילוי של חיסרון, מילוי של שפע זה תענוג מבחינתנו. עכשיו, יש המון חסרונות שאנחנו לא מכירים, כי אנחנו נמצאים בעולם האשליה, בעולם הזה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל הרצונות הרוחניים עצמם, הכלים שהבורא ברא, זה כלים אינסופיים, כלים מאוד מאוד גבוהים. זה כמו אם נשווה את האהבה חיצונית לאהבה. אין בכלל מה להשוות את ההבדל ברמת ההרגש, ברמת התענוג. עכשיו, אם ניקח את זה למשהו נפשי יותר או פסיכולוגי, מה זה מילוי של כלי? רגש. חסר לי משהו, אני משתוקק למשהו, ושזה מתמלא לי, אני מתרגש, אני מתפעל, אני מתמלא נפשית. וזה כמו דוגמה למילוי של כלי נפשי. אם שתיתי קפה הייתי צמא, אז זה גם מילוי של כלי, אבל מילוי של כלי מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד חיצוני. אבל כמו שיש בגוף הגשמי, בעולם הזה כאילו כלים, שזה רק כלים מדומים, וצריך להשתמש בהם, נדבר על כך בהמשך. ויש כלים רוחניים שצריך לגלות אותם ולהשתמש בהם. והם בעיקר מה שהבורא ברא, לא את העולם הזה. העולם הזה הוא רק סימולציה שמשתמשים בה, ונדבר על זה במקום המתאים. עכשיו, אז הכלי הזה הוא מורכב, הבורא ברא אותו ככה. המורכבות נותנת לו את האפשרות להשתוקק באופן מלא ובחירי מצידו. עכשיו, כל דבר בנוי ככה. גם כשאנחנו רוצים לבנות רצון חדש, אנחנו עוברים את התהליך הזה של ד' הבחינות. זה הצופן של המציאות, 10 הספירות. עכשיו, יש עוד הרבה מה לדבר מזה, ואנחנו נמשיך בשיעור הבא, וכאן ננסה להתמקד ברעיון שרצינו להעביר,
נחזור רגע לסרטוט עוד פעם. הכלי שהבורא ברא הוא בא על דרך יש מאין, בהמשכה בלתי ישרה. למה? כי בבורא אין כלי חס ושלום, אין בו חיסרון. הבריאה היא מחוץ לבורא. הוא נקרא בורא על שם זה שהוא ברא את הנבראים, שברא חיסרון, רצון להיות מאושר. זה משהו פלאי שלא נתפס לנו. איך קורה דבר כזה פתאום? וגם לעולם לא נבין את זה, כי אנחנו נבראים. התפיסה שלנו מתחילה מהכלי ולמטה. והכלי, גם הבורא נתן לנו, אמנם אין לו את הכלי הזה, אז איך הוא עשה את זה אם אין לו? הרי יש חוק טבע שאומר אין נותן מה שאין בו. זה חוק במושגים שלנו, הבורא לא נתון לחוקים האלה. מפאת כל יכולתו הוא עשה את זה. אז הכלי בא בהמשכה בלתי ישרה מהבורא, למה? כי אין לו את זה. שהכלי זה החיסרון מה שאמרנו, אבל השפע, המילוי, התענוג, זה מתגלה לנו בהמשכה ישרה, וזה נקרא יש מי יש. למה? כי זה תמיד היה מבחינתנו. השפע, המילוי, השלמות, תמיד היה קיים. אבל דרך הכלים אנחנו מגלים את זה. אז זה עצמותו, שאין לי תפיסה בזה. למה? כי אני נברא. איך אני תופס את עצמותו? דרך מחשבת הבריאה, דרך רצונו להיטיב מנבראיו, שזה דבר קסום ומדהים, שהוא ברא אותנו כדי להיות מאושרים, שזה כל מה שאנחנו רוצים כל הזמן. גם אדם חלילה שמתאבד, זה גם כי הוא רוצה להיות מאושר, רק על דרך השלילה הוא בורח מייסורים. הוא אומר, הייסורים הנפשיים, שזה דיכאון, הייסורים הרוחניים כל כך קשים, אז אני מעדיף מוות גשמי חס ושלום, כדי לברוח מהייסורים הרוחניים. אני בוחר במוות גשמי כדי לא להתמודד עם מוות רוחני. אבל הוא גם רוצה להיות מאושר, פשוט הוא מאמין שעל ידי שהוא יברח מהייסורים ויהיה לו שלוות נפש, ככה הוא ישיג את האושר. אז ודאי שזה מצב לא תקין. אבל הכל נע על פי התענוג והמחוב, על פי הרצון להיות מאושר, שזה מה שהבורא ברא. אז למה אנחנו לא מאושרים? אנחנו סובלים, יש מלחמות, שחיתות, לא נגמר. נדבר על זה בשיעור המתאים. עכשיו, אז צריך להבין ששתי דברים מניעים את הכלי. תענוג ומכאוב. למה? היות והטבע שלנו להיות מלאים ומאושרים, אנחנו תמיד נעים לכיוון הזה. מילוי גורר לנו לתענוג, ושאנחנו בחיסרון בלי מילוי, זה גורר לנו לסבל. זה באופן בסיסי. יש עוד חוקים, חוק שנקרא השוואת צורה, שנדבר עליו בהמשך. כלי רוחני וגשמי. יש הבדל בין הכלי הרוחני לכלי הגשמי. הכלי הרוחני, הרוחניות, זה כלי שהוא מעבר לזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה. מעבר לנפרדות, מעבר לזמניות. הכלי הגשמי הוא נתון לזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה, נפרדות ונפסדות. למה זה ככה? אנחנו נלמד. אבל קודם כל נבין את ההבדל. זאת אומרת, ההטבה עצמה, השלמות, היא יכולה להתקבל בכלים הרוחניים. לכן העולם הזה נקרא עולם חולף. אבל מה התפקיד שלו? הוא מאפשר לנו להתאמן באופן כללי, והוא מכשיר אותנו לעבוד בהדרגה כדי להשיג את הכלים הרוחניים. אם ייתנו לנו את הכלים הרוחניים בבת אחת, זה כמו לתת לילד להילחם במלחמה, ישר בהקרבי, אי אפשר. אז הגשמיות זה מעין קליפה ששומרת על הפרי, שדרכה אנחנו מתאמנים לאט לאט ובונים את עצמנו. אבל הכלי האמיתי שדיברנו עליו, הוא לא נמצא בעולם הזה. העולם הזה הוא רק מראה, הוא רק דמיון, שבעצם מאפשר לנו להיפגש עם הכלי הפנימי בתוכנו. עכשיו, הכלי עצמו הרוחני, הוא מורכב מרצון לקבל ורצון להשפיע. הרצון להשפיע שלו הוא לא כמו הרצון להשפיע של הבורא. זה הרצון להשפיע
שבתוך הרצון לקבל. אבל הכלי שהבורא ברא, יש בו את שתי הצדדים האלה. העצם שלו, הטבע העיקרי שלו, זה רצון לקבל, זה למלות את עצמו. ככה הבורא ברא אותו. אבל יש לו גם צד שהוא רוצה להשפיע. זה צד שהוא נקרא התקללות. למה? כי זה לא הטבע שלו, הטבע העיקרי שלו זה לקבל. עכשיו, למשל, אני יכול ליהנות מלאכול סעודה, או שאני יכול ליהנות מלהכין סעודה למישהו אחר. אז הטבע העיקרי שלי זה דווקא כשאני אוכל את הסעודה, כשאני נהנה. אבל מצד שני, יש בי גם צד, שזה צד שבא לי בהתקללות. שאני יכול ליהנות גם מלעשות מעשה של השפעה. גם מזה אני מתמלא. זה נקרא אור דחסדים. אבל עיקר התענוג האמיתי שלי זה שאני נהנה מקבלה. עכשיו, יש עוד חוק חשוב שצריך להבין אותו. החוק הזה נקרא השוואת צורה. מה זאת אומרת? מה שדיברנו עד עכשיו זה מבנה החומר של הכלי, מבנה ההשתוקקות. אבל בגלל שהיה את התהליך שהבחירה בחרה ביתר דבקות, באהבה, בשותפות עם הבורא, אז הכלי הרגיל שהיה שזה השתוקקות, כמו שהיה באינסוף, הוא לבד כבר לא מספיק. צריך עוד כלי. הכלי הזה נקרא באופן כללי אור חוזר, רצון להשפיע, יראת הרוממות, אהבה כשהוא בונים אותו. ואנחנו נדבר על זה באופן כללי בהמשך. אבל נהיה לנו בעצם דבר חדש. אם אני רק משתוקק, אני לא יכול לקבל את המילוי. אני צריך עוד תנאי. מה התנאי? השוואת הצורה למאציל. מה זה אומר? להשוות את החומר למאציל אני לא יכול. למה? כי אני נברא. החומר שלי, הטבע שלי, זה להשתוקק לקבל. אני יכול באופן של דמיון, שזה נקרא בינה, באופן של התקללות, במסגרת הרצון לקבל, להיות משפיע. אבל אני גם נהנה מההשפעה הזאת, הכל זה בתוך הרצון לקבל, כי זה מה שנברא. רק אני פועל את הרצון לקבל בצורה חלקית, או בצורה של התקללות, או בצורה של צד הבורא שבי, של הצד הזך שבי שבא מלמעלה יותר, ולא בצד העצמי שלי של ההשתוקקות המלאה. כי יש בי את שתי הקצוות האלה, יש בי את, כמו שיש דלת בחינות, אז הבחינות העליונות יותר, מייצגות יותר את הרצון להשפיע את הצד הזך שבי. למה? כי הם באו לי מלמעלה. כי אני לא מרגיש שהם שלי עדיין. אבל בבחינת ד' או מהבחינה ג' כבר, אני מרגיש שזה שלי, שם הפרטיות הגדולה שלי. עכשיו, בכלי של ההשתוקקות אמנם, שהוא מורכב גם מרצון להשפיע ורצון לקבל. כמו שאני יכול ליהנות מלאכול סעודה, שאני יכול ליהנות מלעשות ספורט עכשיו, או מפעולה שאני לא מקבל, אלא שאני נותן. אבל זה החומר של הכלי. למשל, זה הכוס, החומר שלה, זה המבנה שלה, באיזה אופן לקבל. אבל בגלל שבחרנו בשותפות ואהבה, זה כבר לא מספיק. אני לא יכול לקבל באופן הזה. אני צריך עוד דבר. מה הדבר הזה? זה נקרא יתר דבקות, השתוות הצורה, אור חוזר. מה זה אומר? שלא מספיק שאני משתוקק, אני צריך להיות גם בהשוואת הצורה למאציל, לבורא. אבל אמרנו שאני נברא, אני לא יכול להיות כמו הבורא. אני אף פעם לא אהיה כמו הבורא. כי אני נברא. נכון. אבל אני לא יכול להיות בחומר שלי, בעצם שלי, ככה הבורא ברא אותי. אבל אני יכול להיות בצורה שבי. למה? זה קצת מושגים עמוקים, אבל אני אנסה להסביר. כי הצורה שלי, החומר שלי, המהות שלי, הרצון לקבל, זה יש מי יש. את זה אני לא יכול לשנות. ככה הבורא ברא אותי. זה לא כמו שתורות המזרח אומרים. אני לא מבטל את הבריאה, אני לא מבטל את הנפרטות. זה מה שנברא.
אני גם לא יכול. אלא מה? אני לוקח את הכלי שנברא יש מאין, ואני נותן לו צורה כמו של האור. מה זה אומר? מה הצורה של האור? מבחינתי. מה הצורה של האור עצמו אני לא יודע. אבל מה הצורה של האור מבחינתי? מי זה האור? מבחינתי, השפע שבא אליי בהמשכה ישרה מהמאציל. מה הצורה שלו? שלמות וטוב אינסופי. אבל כרצון לקבל, איך אני חווה את הצורה שלו? כמשפיע. אז אני אומר, אני גם רוצה להיות משפיע כמו האור, כמו המאציל. אבל אני רצון לקבל, איך אני אהיה משפיע? אני עושה טריק, קסם מיוחד. אני משתמש ברצון שלי לקבל, מטעם זה שאני רוצה להשפיע על המאציל. מה זאת אומרת? כמו ילד או בעל שאוכל, כי הוא יודע שזה שהוא אוכל משמח את אשתו. אז אני לוקח את הכלי הרגיל שלי שזה ההשתוקקות, אבל אני נותן לו צורה חדשה. והצורה הזאת נקראת אהבה, על מנת להשפיע, אור חוזר. למה זה נקרא אור חוזר? כי אני מחזיר את הרצון הרגיל שלי, כמו אומר לבורא, אני לא רוצה לקבל רק בגלל ההשתוקקות. אני רוצה לקבל כדי להיות איתך בקשר, כדי להתקרב אליך. ואז אני מרוויח שתי דברים. מה? אני גם נברא, שזה כלי השתוקקות, אבל אני גם שותף, אני גם אוהב כמו הבורא, אני גם משפיע כמו הבורא מבחינתי. אני לא יכול להיות משפיע כמו הבורא בלי רצון לקבל, זה, אני לא יודע מה זה. אבל אני יכול להיות כנברא דומה לבורא, שזה דבר הכי גבוה שאני יכול להשיג. ומה הבורא מבחינתי? משפיע לא כדי לקבל לעצמו, בלי סיבה אנוכית, בלי סיבה של אגו או רצון עצמי. אז אותו דבר אני צריך לעשות. אבל זה קשה, זה בית הפכים. איך אני גם יכול מלא רק להשפיע כמו תורות המזרח, זה יותר קל להבין. או כמו האסלאם, אללה אכבר, משפיע מעט להשפיע. זה עוד קל להבין. אבל לקבל מעט להשפיע, איך אני יכול? לקבל מעט להשפיע, זה לא שאני מקבל כדי לתת, לא. זה אולי מגשר או אמצעי, אבל זה לא נקרא מקבל להשפיע. מקבל להשפיע זה אומר שאני מקבל תענוג עצום, אבל לא כי אני רוצה לקבל אותו, אלא מתוך אהבה. למה? כי אני יודע שזה שאני מקבל, ככה אני משפיע למי שנתן לי. כמו ילד טוב, לא ילד רע, שהוא מקבל מהאימא, או בעל שמקבל מאשתו, או אישה יותר נכון שמקבלת עם הבעל, לא בשביל התאווה שלה, אלא כי היא יודעת שזה מה שמשמח את הבעל. ומבחינתנו, שמתקיימת מחשבת הבריאה, זה מה שמשמח את המאציל. אז יש לנו פה שני צדדים. אנחנו גם צריכים להחזיק בהשתוקקות שלנו, בעצמיות שלנו, בנפרדות שבנו, שזה נפרדות מצד אחד. למה? כי כשאני אומר אני רוצה לקבל, אז אני נפרד, כי אמרתי אני. והטבע של האור הוא השפעה, הוא פשוט, לא אגו. אבל מצד שני זה מה שהבורא ברא, אנחנו לא אמורים לבטל את זה, אנחנו גם לא צריכים לבטל את זה. זה הבריאה, זה הכלי. אנחנו רק צריכים לעשות לו תיקונים. מה התיקונים? שהחומר הזה יהיה לצורה של האור. אני לא משנה את החומר, אני משנה את הצורה שלו. למשל, דוגמה פסיכולוגית או נפשית, אני עדיין משתמש בהשתוקקות שלי ובתאווה שלי לאכול. אבל למה אני משתמש בה? לא כי אני רוצה לאכול, אלא כי אני רוצה להשפיע על הבורא, כי אני רוצה קשר לבורא. שככה הבורא מבחינתי פועל. למה הוא נותן לי? לא כי הוא רוצה לקבל ממני, כי הוא אוהב אותי, כי הוא רוצה להשפיע לי. אז בעצם על ידי שאני מחזיק את שתי הרובדים האלה בכלי, אז יש לי כלי אמיתי. לכן הכלי של הרצון לקבל לעצמו, שזה מה שהבורא ברא, זה הכלי הראשוני שהבורא נתן לנו, זה הטבע, כמו שהיה באינסוף, במלכות האינסוף, הוא כבר לא מספיק. אני צריך לבנות כלי חדש, שזה נקרא אור חוזר. וכל חוכמת הקבלה מלמדת אותנו איך לבנות את הכלי הזה. וכל החוקים במציאות הם בעצם של הכלי הזה. גם בגשמיות, הכל עובד ככה, אגב, הכל נמשך מזה. ויש כל כך הרבה מה לדבר, וזה דיברנו באופן מאוד מאוד כללי.
אז זה מבנה הכלי. יש בו את הרצון לקבל ואת הרצון להשפיע. ואנחנו צריכים לרכוש את הכלי, אבל לתקן אותו שיהיה מתוך האהבה, בהשוואת צורה, באור חוזר. עכשיו, ירידת העולמות מאינסוף, אולי נראה את זה בציור, ירידת העולמות מאינסוף, ממחשבת הבריאה, שזה כמו שירדנו מפה לכאן, מה זה מאפשר לנו? להרגיש את הכלי, להרגיש את עצמנו, למה? כי מה זה כלי? חיסרון והשתוקקות לקבל. אבל כל עוד אני במצב שהאור והכלי באים ביחד, אז אני לא מרגיש שהרצון שלי. זה כמו שעובר, כמו שהבורא נתן לי את זה. אז אני חייב לרדת למקום הכי נמוך, הכי רחוק, וכאן אני מרגיש את ההשתוקקות העצמית שלי בצורה הכי גדולה. עכשיו שאני מרגיש את ההשתוקקות העצמית שלי, את הכלי בצורה מלאה, אני יכול להתחיל לתקן אותו, ולטפס בחזרה לאינסוף, שזה פה מחשבת הבריאה, אבל מתוך שותפות, למה? א', כי אני עליתי מצידי, וגם כי תיקנתי את הכלי שיהיה באהבה, כמו שהבורא פועל כלפיי באהבה. אבל עליה וקוץ בה, למה? כי כשאני יורד לפה, אז אני מצד אחד רחוק, מצד אחד אני לא מרגיש את הבורא, אני מרגיש רק את עצמי. וזה באמת מצב לא פשוט, ונדבר על זה. אבל היות ויש בנו נשמה, אז הנשמה תמיד מחברת אותנו לפה. רק מה? אנחנו צריכים לעלות במדרגות. ואתם רואים כסימן יפה, כמו שפעם היה רק את כדור הארץ ולא ראו כמעט כלום, והיום גילו שיש אינסוף גלקסיות ואינסוף פרטים במציאות ואינסוף חלקיקים, ויש כל כך הרבה במציאות, אבל כשאנחנו בתפיסה החיצונית שלנו, אנחנו כאילו לא רואים כלום, אנחנו בתוך איזה קליפה, ואין לנו מושג מה קורה בכלל. אופלה, וזה מצב לא פשוט בכלל. שנייה אחת. ועוד דבר חשוב, האמת שזה הרבה נושאים לשיעור אחד, אבל אני מדבר באופן כללי, ובשיעורים הבאים אני בעצם אקח כל נושא ויפרט אותו. חשוב להבין שבעולם הזה אנחנו, וזה נדבר בשיעור הבא, סוד המראה הגשמית, בעולם הזה הכלים שאנחנו מתעסקים בהם, מה זה כלי? רצון. הם מאוד מאוד קטנים. עכשיו הכלי, זה לא הכלי. זה רק דמיון של כלי שמגרה בי משהו נפשי. כל המציאות אגב. כי אנחנו רואים שבאדם יכול להיות לו כסף, וכבוד, ואושר, וכל מה שהוא רוצה מבחינה חיצונית, והוא מרגיש בדיכאון וריק. למה? כי הכלי האמיתי הוא בנשמה, הוא בפנימיות, הוא לא בחיצוניות. חיצוניות זה כמו איזה סימולציה שמאפשרת לי להתאמן בהדרגה ולתקן את הפנימיות שבי, זה הרבה סודות, נלמד את זה במקום שלו. אבל האור לא מתקבל בדבר החיצוני. הדבר החיצוני אגב לא קיים אפילו. זה אשליה, אבל לא ניכנס לזה בשיעור הזה, אלא במקומו. אבל הכלי הוא בנשמה. אז כדי להיות מאושר, כדי להתמלות, אני חייב לקבל בכלי הרוחני. אני לא יכול לקבל בכלי הגשמי ולהיות מלא, זה אף פעם לא קורה ככה. אבל למה אנחנו נמשכים לכלי הגשמי? כי זה מסמל לנו את הכלי הרוחני. רק כשאנחנו מגיעים לזה אנחנו מרגישים רכים, למה? כי זה לא באמת מה שאנחנו רוצים. ואדם לא רוצה אישה יפה כי הוא רוצה אישה יפה. הרי גם היופי בגשמיות זה דבר שהוא נגמר כל כך מהר. גם מבחינה פסיכולוגית, מבחינה מדעית, מבחינה הורמונית. אי אפשר להחזיק את האור בגשמיות. אפילו בתאווה הכי גדולה כביכול של הולדה, כל כך הרבה השתוקקות לכאורה במסגרת הגופניות, אבל כשאור ההולדה מגיע זה לשנייה אחת, לרגע, וזה נעלם. כל כך השתוקקות בשביל מעשה של שנייה שנגמר. ואם אין משהו נפשי, משהו אחר שמחבר, אז זה מאוד ריק. למה? כי זה לא בא בשביל הדבר החיצוני. זה בא בשביל משהו אחר. אבל חשוב להבין שכל הכלים שדיברנו עליהם, שהם רוחניים. מה זה רוחני? שהוא מעבר לזמן במקום מהיעדר חילוף ותמורה. זה נושא שאנחנו נדבר בשיעור הבא. אני לא רוצה להיכנס לזה כי לא נגמור את השיח, אבל הרוחניות מייצגת את הדבר השלם, את הדבר הנצחי,
את הדבר שמחובר לבורא, את הכלי שהוא מאוחד עם האור, שזה נקרא אלוקות. אבל העולם הזה מבטא את הריחוק. אז הריחוק הזה נצטרך כדי שנהיה עצמאים ונבנה את האהבה מצידנו בצורה של בחירה. וגם נותנים לנו להתעסק בהתחלה עם רצונות מאוד מאוד קטנים, כדי שנעשה את זה בהדרגה. אם ייתנו לנו להרגיש רגש רוחני, אנחנו נשתגע, זה כמו איזו אהבה שבאדם משתגע בגלל האהבה. אנחנו חייבים לבנות כלים, ואנחנו ממש מתחילים מלמטה, כדי שנהיה שותפים מלאים. אז ממש עולים מדרגה, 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 מדרגה. זה כמו לעלות איזה 100,000 שנות אור, אחד, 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 אחד. אבל גם אפשר לדלג, כמובן, לעשות קפיצת הדרך, ויש בזה הרבה דברים. זה גם בעיקר מה שהתורה נותנת את הכוח, ואנחנו נדבר על זה בשיעור הבא, של דרך הכלל והפרט, שאנחנו לא צריכים לעבור תהליך איטי וזה. זה כמו שיש אינטרנט היום, אני לא צריך לשלוח מכתבים בדואר, יש גם דרכים להתקדם מהר, אני לא צריך לחכות חלילה שיהיה לי מחלות, כדי להבין שאני צריך להיות בריא. פשוט יכול לקחת את הבריאות בידיים. הבורא נתן לנו בחירה בעניין הזה, אבל נדבר על זה בשיעורים. כמו שאמרתי, זה המון נושאים, אי אפשר להעביר אותם בשיעור אחד, אני רק נותן מבט כללי. אבל הבורא בעצם נותן לנו את ההטבה בכלי הרוחני. העולם הזה הוא רק סימולציה, שזה נקרא סוד המראה הגשמית, ואני אדבר על זה בשיעור הבא, שהסימולציה הזאת, שהיא נתונה לזמן ומקום דרך חילוף ותמורה, שזה תכונות שהן הפוכות מהבורא, כי כל מה שהבורא ברא זה כלי שלם ונצחי. אז למה בכלל נפגשנו עם המציאות ההפוכה הזאת, הכל כך רחוקה הזאת? זו שאלה מאוד עמוקה, שאלה מאוד טובה, שהיא קשורה לסוד של המראה הגשמית. ואנחנו נדבר בה בשיעור הבא, אי אפשר לתת את הכל בשיעור אחד. אני רק יכול להגיד באופן כללי, שההפרדות והריחוק הזה מאפשר לנו להתאמן לאט לאט, ולתקן את עצמנו, ולעבוד על הבחירה. ואנחנו חייבים את הסימולציה הזאת בשביל זה. אבל מצד שני בסימולציה הזאת אנחנו חורקים מהבורא, יש הסתרה על ההשגחה, וזה לא פשוט. אז אנחנו נדבר עוד על הנושאים החשובים האלה, ונרחיב אותם בשיעור הבא, כי אי אפשר להעביר את זה על רגל אחת. תזכרו את היסודות שדיברנו, אני אסכם אותם. מחשבת הבריאה, רצונו להיטיב לנבראיו. זה מה שהבורא ברא, לכן אנחנו קוראים לו בורא. למה? כי אנחנו נבראים, לכן אנחנו בתור נבראים קוראים לו בורא. על שם הפעולה שלו, מה הפעולה שלו? להיטיב לנבראיו. עכשיו, הבורא ברא כלי, שזה נקרא רצון לקבל, השתוקקות. אבל כדי שההשתוקקות הזאת תהיה שלמה ומלאה, והנאצל מרגיש שהיא שלו והיא מצידו, הוא עובר תהליך של דלת בחינות, ולכן גם הוא מורכב מ10 ספירות. לכאורה היה מספיק כתר וחוכמה. למה צריך את 10 ספירות? כי 10 ספירות זה כמו הצופן, המבנה, שנותן לה נברא השתוקקות מלאה. עכשיו, הכלי הזה, כשהוא מלא, הוא מאושר, הוא שלם. דהיינו, אני רוצה להרגיש למשל אהבה, אני רוצה להתרגש, כשאני מרגיש את ההתרגשות, אני מתמלא. יש בזה אגב אינסוף מדרגות, כן? אנחנו מרגישים פירורים, אבל לא ניכנס לזה השיעור הזה. וכשהכלי ריק, אני מרגיש סבל, דיכאון והסתורים. למה? כי אני רוצה להתמלות. כי ככה הבורא עשה אותי. אמרנו שיש בנברא עצם והתקללות. העצם שלי זה הרצון העצמי שלי, השתוקקות לקבל תענוג ברצון לקבל, בהשתוקקות המלאה שלי. אבל יש בי גם צד של התקללות, שזה נקרא רצון להשפיע. שזה כמו הצד, הכוח של הבורא בנברא. וזה בעצם נקרא הרצון להשפיע שברצון לקבל. זה נקרא גם גלגלת בעיניים, והרצון לקבל נקרא חפ, אבל לא ניכנס לזה כרגע. כל דבר גם מורכב מפנימיות וחיצוניות. נרחיב בזה בהמשך. אמרנו רק באופן כללי, שהעולם הזה, שנתנו לזמן ומקום על ידי חילוף ותמורה, זה לא הכלי שהבורא ברא. זה רק איזה סימולציה שנותנת לנו להתאמן כדי לתקן את הכלים האמיתיים שלנו, שהם נמצאים בנפש מעבר לזמן ומקום, מעבר לעולם הזה. אמרנו שיש את סוד המראה הגשמית שלא הרחבנו בו, אבל נדבר עליו בהמשך, שהוא בעצם
מייצג את הסימולציה ואת מקום האימון שלנו. ואמרנו שחוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שקיימת, היות והיא עוסקת במחשבת הבריאה. וסוף מעשה במחשבה תחילה. במחשבת הבריאה הכל נמצא. זה כמו שבתת אטום מצוי כל מה שיש באטומים, במולקולות. הרי בלי זה לא היה קיים. מספיק שינוי קטן בחלקיקים האלמנטריים, לא היה קיים החומר שידוע לנו. אם האלקטרון היה יותר כבד ממה שהוא היה, רק משל, לא היה קיים החומר הגשמי שאנחנו מכירים. אם לא היה את הכוח הגרעיני החזק שהוא מקרב בין הפרוטונים והניוטרונים בגלל התחייה החשמלית שבהם, או שהוא מקרב בין הפרוטונים, בגלל התחייה החשמלית הטבעית שלהם, אז לא היה קיים חומר כפי שאנחנו מכירים. אז כל דבר יש בו חוקיות, והחוקיות של חוכמת הקבלה היא הכי גבוהה, אבל הייחודיות שלה שהיא גם מתעסקת במעבר לזמן ומקום. מה זה מעבר לזמן ומקום? זה צד הנשמה שבנו. צד הנשמה אגב היא לא אור, הנשמה, הכלי שנברא, כמו שראינו שיש בו ד' בחינות, הוא מורכב מהכלי שבנשמה כמו הנשמה שבנשמה, שזה הרצון להשפיע, והכלי שבנשמה זה הרצון לקבל. אבל הכלי עצמו מורכב מצד הכלי שבו וצד האור שבו. יש לנו את שתי הצדדים האלה, שהאור זה מה שבא לנו בצורה של התקללות, והכלי בא לנו בצורה של עצם. ככה זה מורגש לנו. לעתיד לבוא, זה יתחבר לנו לדבר אחד, לדבר שווה. ולא ניכנס לזה כרגע. לכן, הנשמה זה הכלי האמיתי שלנו, זה מה שהבורא ברא. כל מה שרואים בחמשת החושים הגשמיים שנתונים לזמן במקום היעדר חילוף ותמורה, זה רק סימולציה, זה רק אשליה, מאיה, מה שתרצו, נירוונה, לא, נירוונה זה כאילו החיובי, זה מאיה, אשליה, שככה קוראים לזה בחלק מהתורות, מטריקס, אבל המטריקס הזה הוא חכם ביותר. למה? כי הוא בא לאמן אותנו לדבר הרוחני שאנחנו רוצים להשיג. הבעל שם טוב ממשיל את זה למראה. אם אני מסתכל במראה ומנקה את הלכלוך, במראה הלכלוך לא מתנקה, למה? כי הלכלוך בי. אבל מצד שני המראה מאפשרת לי לראות את הלכלוך. אבל המראה של העולם הזה היא לא שלמה. יש בה עיוות של זמן ומקום, שנדבר מזה בשיעור המתאים, ואז היא מראה לי תמונה מטושטשת. ואז אני לא רואה את האמת השלמה. אז מה אני עושה? אני צריך להסיר את העיוות של האשליה, וברגע שאני עושה את זה, אז המראה מראה לי בצורה נקייה את הפנימיות שבי. וכל התורה, כל חוכמת הקבלה, מלמדת אותנו לעשות את זה. לכן, זה באופן כללי מה שדיברנו, ואנחנו נרחיב ונבאר בשיעורים הבאים את הנושא הזה. אז זה היה שיעור א' של קורס לחוכמת הקבלה, יסודות למתחיל. זה היה שיעור מאוד כללי. אנחנו נרד לפרטים בשיעורים הבאים, נבין את היסודות, נחזור על הדברים, ולאט לאט נקבל את התמונה השלמה. אז בעזרת השם שנזכה לבנות כלים ולהגיע להשוואת צורה לבורא. תודה רבה. שלום וברכה. אנחנו בקורס קבלה למתחיל, שיעור ב', יסודות הנפש. כדאי להשלים את השיעור הראשון, ואפילו חובה, היות וזה נדבך על נדבך. בשיעור הראשון קראנו ממאמר מהות חוכמת הקבלה, הסברנו קצת מה זה חוכמת הקבלה, והסברנו על יסודות החומר של המציאות הרוחנית. בשיעור הזה נמשיך לקרוא טיפה מהמאמר מהות חוכמת הקבלה בספר מתן תורה, או זה גם מובא במאמרי הסולם, ואחרי שנקרא נסביר יסודות בחוכמת הקבלה, בנפש האדם, ככה נצרף את זה למאמר, שיהיה לנו כלים. אני מאוד מאוד רציתי לשבת ולהכין את השיעור, אבל אני מאוד מאוד עמוס ואני לא מצליח להגיע לזה, אבל אני אשתדל להביא לכם תוכן מיוחד, תוך כדי,
על מנת שנוכל להתערם כמה שיותר בעזרת השם. אז אני ממשיך במאמר, מאיפה שהפסקנו. נקרא ונסביר בעזרת השם. ריבוי הפרצופים, הספירות והעולמות. ריבוי הפרצופים, הספירות והעולמות. אולם לפי האמור, הוא עומדה השאלה. כיוון שאין לחוכמה זו רק תפקיד אחד המיוחד והמבואר, שמה זה התפקיד הזה? מה שאמרנו, גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. גילוי, אהבה והטבה השלמה. זה המטרה של חוכמת הקבלה, לקבל את הגילוי האלוקי. ודיברנו מזה בשיעור הראשון. אם כן, מהו עניין של ריבוי הפרצופים והספירות וכל הקשרים בני החילוף אשר ספרי הקבלה מלאים בהם? זאת אומרת, אם המטרה של הקבלה זה אהבה, גימטריה אחד, להגיע לאחד יחיד ומיוחד, בזמינו כל הפרטים האלה, ויש פרטים לאין קץ, יותר מכוכבי השמיים, שהם רק הדמיה של העולם הרוחני, של חלק מהעולם הרוחני. אז למה יש כל כך הרבה פרטים? אהבה, זהו, נגמר הסיפור. מה? ואהבת לרעך כמוך, אני הוויה, אני השם. זהו, שחרר אותנו הביתה. אכן, אם תיקח איזה גוף של בעל חיים קטן, שכל תפקידו אינו אלא להזין את עצמו, כדי שיוכל להתקיים בעולם זמן מה, המספיק כדי להוליד ולקיים את מינו, תראה ותמצא בו הרכבה מסובכת מאלפי פיברילים וגידים, כפי שדרשו ומצאו בעלי הפיזיולוגיה והאוטונומיה. ועוד אלפי רבבות יש שם ממה שלא נודע עדיין לעין אנושית, והיום כבר נודע יותר בנושא, זה אפילו לא נתפס, רק בגרגיר מלח מה הולך בפנים, בפנימיות שלו ברמה הקוונטית, לא נתפס. ומכאן תוכל להקיש כמה מיני הרכבות של עניינים וצינורות הצריכים להתחבר בכדי להמציא ולגלות את המטרה הנשגב והי. זאת אומרת, אם בפרט קטן שבהמציאות, ענף קטנטן שבמציאות, אם מתבוננים, יש כל כך הרבה פרטים, אז מה יהיה כמות הפרטים בחוכמה האלוקית שכוללת את כל הוויית המציאות, אף מעבר לזמן ומקום, ואף מעבר למטריקס לחלוטין, וכוללת את כל פרטי המציאות כולה, היות וכל המציאות באה לתכלית הזאת. כמה פרטים יש? אפשר להיבהל מרוב פרטים. אבל הפרטים האלה נצרכים. כמובן זה לא פרטים כמותיים, כי ברגע שאדם משיג את הכלל, כל אחד על פי דרגתו, אז הוא תופס את הפרטים האלה בצורה אחדותית. זה כמו שלמדתי לקרוא, אני יודע לקרוא, אני צריך כל פעם, אבא, אני אפשר משיג את הפרטים עם הכלל ביחד. אז ככה זה ברוחניות. ככל שאדם מתקדם, ההוויה שלו מכילה יותר פרטים בעת ובנה אחת. כמו מציאות קוונטית, שיכולה להכיל הרבה בבת אחת. אפילו המוח עובד בצורה קוונטית, חוקרים היום מגלים את זה. מנסים לתרץ איך במוות קליני האדם זוכר מה שקרה לו אם המוח לא תפקד באותו זמן. אז אחד התירוצים של המחקרים המתקדמים, שבעצם האדם, המוח, הנפש, התודעה, ראתה את זה, ושמרה את המידע במאגר הקוונטי של התודעה, של המוח, וכאשר האדם התעורר, זה שיתף את המידע הקוונטי הזה עם המוח, ולכן הוא זכה, ראה מה קרה איתו, למרות שמבחינת החושים זה לא הגיוני, כי המוח, או החלקים במוח שאחראים על זה לא תפקדו. אז אנחנו רואים שמצד אחד יש הרבה פרטים, אבל אם תופסים אותם בצורה אחדותית, אז זה דבר שונה. כי אנחנו לא רוצים פרדים, אנחנו רוצים פרטים. וזה באמת דבר מיוחד. אבל למה אנחנו צריכים את כל הפרטים האלה?
את כל החלקים האלה, כי אנחנו נבראים. התפיסה שלנו היא דרך חלקים. ככל שיש לנו חלקים, אבל אנחנו אפילו תופסים יותר. זה כמו רזולוציה של מחשב. היום אנחנו כבר ב8K, רוצים מדרגת נשמה, הולכים על 8. אבל יש פה עניין מיוחד. הפרטים האלה צריכים להיות אחדותיים, אחרת אני רואה שלג על הטלוויזיה. וזה בית הקצוות האלה שאנחנו צריכים לחבר. שני סדרים, מאלה לתתה ומתתה לאלה. והנה בכללותה מתחלקת חוכמה זאת לשני סדרים, המקבילים זה לזה ושווים זה לזה, כמו שתי טיפות מים, ואין הפרש ביניהם, רק שהסדר הראשון נמשך מאלה לתתה, עד לעולם הזה, דהיינו עד לנקודת הריחוק הכי גבוהה ביותר, וגם זה מתבטא במטריקס, שהוא כאילו מייצג את הדבר שהוא רחוק 100,000 שנות אור, כדוגמה מהרוחניות. והסדר השני מתחיל מהעולם הזה, דהיינו מנקודת הריחוק הגבוהה, שהמראה הגשמית והמטריקס מייצגים את המפגש הראשוני איתה, והולך מתתה לאלה, בדיוק בכל אותם הדרכים והרכבות שנרשמו משורשם בעת הופעתם והתגלותם מאלה לתתה. זאת אומרת, המציאות מחולקת לשניים. יש את המציאות מהאינסוף, מהשלמות הגבוהה, שעברה את כל התהליכים והתרחקה מהמקור, שזה השתלשלות העולמות הרוחניים. זה מתבטא גם בהדמיה הגשמית, המדע מנסה לחקור את זה, אבל אין לו את כל הפאזל, התמונה שלו מאוד חסרה, אף על פי שהוא יתקדם עוד היום. אבל יש את הסדר מהשלם אל המקום של הפירוד, ואז יש את הסדר לטפס בחזרה למעלה באותו שלבי סולם בדיוק. אם כך, מה ההבדל? ההבדל שהנשמה מטפסת, ואז אתה בעצם שותף לאהבה מהמקום המאוד מאוד רחוק, שהאין עוד מלבדו מוסתר, נותנים לך הזדמנות להיות שותף ולגלות מצדך עצמך שאין עוד מלבדו. ואתה מרוויח בכך שתי דברים. א', שאתה מרגיש את הישות העצמית שלך ואתה לא רובוט. ב', שאתה שותף לגילוי האהבה. אבל עליה וקוץ בה, כי המפגש הראשוני הוא פירוד, הוא רע, הוא ריחוק, וזו מציאות לא קלה. אבל אין אדם מתקן מה שאין בו. הריחוק הזה, הפירוד הזה, ההסתר הזה, מאפשר לנו לגלות מצידנו ולהיות שותפים את האהבה, את האלוקות, את האחדות. וזאת העבודה שלנו. אומר הבן של בעל הסולם, זה כמו שחמט. בהתחלה מלמדים את האדם מה המהלכים של המשחק. אחרי זה אומרים לו תשחק בעצמך. אותו דבר פה. מציאות העולמות שמשתלשלים מהאינסוף, הרי כל העולם זה באדם, זה בא בשביל האדם. למה צריך שיהיה עולם בחוץ כאילו? עולם רוחני בחוץ. אלא זה בא ללמד את האדם איך הנפש שלו בנויה, ועכשיו אומרים לו בוא אתה תצעד את הצעדים האלה. אז בהתחלה הכל משתלשל מלמעלה, מהמציאות הרוחנית, מאינסוף ברוך הוא, מחשבת הבריאה, עולם צמצום, עולם הקו, עולם הניקודים, עולם השבירה, עולם התיקון, עולמות בייה, עד חטא אדם הראשון, המטריקס, המראה הגשמית, נדבר על זה קצת היום. כל כך רחוק. עד כדי כך שמה שאנחנו מכירים במציאות של המטריקס זה פירורים מהמציאות האמיתית. אבל רק ככה אפשר להיות שותף אמיתי, לטפס ולקנות מצדך את כל המדרגות. בלי הריחוק הזה, זה יהיה זיוף, לא יתבטל עליכם ביזיון. חייב שיהיה שותפות אמיתית, והבורא מפאת כל יכולתו, למרות שאין עוד מלבדו, אפשר לנו בחוכמה נפלאה ופלא מטורף להיות שותפים. תבינו איזה טריק מדהים זה, כי מצד אחד אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? כן, מסתבר שגם את זה צריך להסביר. אין עוד מלבדו זה אומר שאין מלבד כוחו של הבורא. אין עוד מלבדו זה לא אומר שהבורא זה הכוס קפה, זה עבודה זרה להגיד את זה.
אין עוד מלבדו, זה לא אומר שהבורא צמצם את עצמו והכל זה הבורא. חס ושלום וחלילה וחס. הסברנו את זה בפתיחת אליהו הנביא, פתח אליהו ובעוד הרבה מקומות. אין עוד מלבדו זה אומר שאין מלבד האהבה וכוח האחדות של הבורא שהוא מהווה מקיים את הכל. אין בהסתר ואין בגילוי. ולעתיד לבוא נראה את זה בגילוי. אבל עם זאת, הבורא הוא לא נברא. בורא זה, בריאה זה מלשון בר שהיא מחוץ לבורא. למה? כי בבורא יתברך אין רצון לקבל, אין חיסרון. וזה טבע ומהות הבריאה, וזה באמת פלא, איך נותן מה שאין בו. זה מה שהבורא ברא, חיסרון. הוא לא ברא אגב חיסרון גשמי, זה במטריקס רק. הוא ברא כלי רוחני. רק אנחנו נעזרים במטריקס כדי לתקן את הכלי הרוחני, לבנות אותו לאט לאט, בחוכמה נפלאה, אני אדבר על זה עוד מעט. אבל הבורא לא ברא את המטריקס, זה נקרא עולם חולף, עולם האשליה. הבורא ברא את המציאות הרוחנית, את העולם הרוחני, זה הבריאה האמיתית. המטריקס יתבטל, לא יהיה קיים לעתיד לבוא. זה מה שכולם אומרים, שהעולם הזה הוא אשליה. למה? כי הוא מייצג את התפיסה הנפרדת, ואין דבר כזה באמת. אבל אם לא יהיה לי את האשליה הזאת, לא יהיה לי מקום להתאמן. אז פורה בחוכמתו הנפלאה, למרות שאין עוד בלבדו והכל בכוחו, הצליח, במקום שאתה מוצא גדלותו, אתה מוצא ענוותנותו, הוא הצליח להסתיר את עצמו, מעיננו הוא לא השתנה, האור תמיד מאיר, אני הוויה לא שניתי. הוא הצליח להסתיר בתודעה שלנו את הגילוי שלו, שזה פלך, להסתיר את האלוקות האינסופית, אבל מפאת כל יכולתו, הסתיר לנו את זה כדי שנהיה שותפים. וזה דבר מאוד מופלא. ויש הרבה מה לגלות במציאות. האדם בעולם הגשמי, במטריקס, לא רואה כלום, ד' אמות רואה. כמו שבחלל גילו דברים מטורפים וגילו על האטומים, וזה לא קצה החוט. אז במציאות הרוחנית יש המון מה לגלות. אבל מגלים לאדם על פי ההתפתחות הרוחנית שלו, על פי הטהרה הרוחנית שלו, על פי העלייה שלו במדרגות. כי אחרת הוא יפגום, יהרוס את המציאות שלו ושל העולם. כמו שתראו, אפילו מבחינה גשמית, גילו לנו אינטרנט, פצצות אטום, ידע, דברים מטורפים, בגלל שהתפתחנו קצת, נפשית. אבל אם היו מגלים לנו את זה לפני 1000 שנה, לא היה כדור הארץ, היו משמידים אחד את השני. לא צריך ללכת רחוק, 200 שנה אחורה. העולם נלחם אחד בשני, דברים נוראים, ברבריות נוראית. אז תראו לכם, היה לנו את הידע הזה לפני 1000 שנה, לאן היינו מגיעים? אבל היות והפוטנציאל האנושי התפתח, לא סתם, זה זמן מיוחד, לא סתם ניתנה לנו ארץ ישראל, גם נס ופל בפני עצמו. העולם הגיע למקום אחר, פתחו לנו את הדברים בהתאם, ויפתחו לנו עוד. זה לא רק שאנחנו טובים פותחים לנו, כשיש מציאות של בחירה פותחים לנו, כי עדיין אפשר להשתמש באטום לרע, אבל גם יש הזדמנות להשתמש בזה לטוב. אבל אם הם מגלים לנו את זה לפני 1000 שנה, היינו משתמשים בזה רק לרע. לכן מגלים לאדם על פי ההתפתחות שלו. אבל זה הדוגמה. ככה זה בעולם הרוחני. מגלים לאדם את הגילוי הרוחני של העולמות והאלוקות על פי טהרתו. מה זה הטהרה? לצאת מהאנוכיות לרצון להשפיע. עכשיו, הנפש של האדם היא מאוד מאוד רחבה. זאת אומרת, זה כמו ילד קטן. בעולם הגשמי אתה רואה רק את זה, רק את הצעצוע הגשמי, רק את האהבה קטנה, אתה רואה פירורים. כשאדם מתקדם רוחנית, הוא רואה מציאות רוחנית, הוא רואה רצונות רוחניים, הוא רואה דברים אחרים לגמרי, וזה באמת מדהים. זה כמו ילד קטן, שהוא רואה בובה והוא חושב שיש רק בובה, אבל ככל שהוא מתקדם, הוא מגלה שיש המון המון דברים במציאות, וגם הוא מתחיל לחוש אותם. ואני אתן דוגמה קטנה. אני תמיד אומר שהעולם הזה הוא כמו פינוקיו, והתענוג הוא בדבר הנשמתי, לא בדבר החיצוני. ודוגמה לדבר, יכול להיות תאוות בשרים של אדם עם 1000 נשים, או תאווה אחת עם אהבה גדולה של אישה אחת בלבד. אם נשווה את זה לזה, 1000 נשים, 1000 בשרים, לא משתווה, אפילו כקצה החוט, לאדם שיש לו אהבה אמיתית רוחנית עם אישה אחת. זה לא מגרד אפילו את הקצה. עכשיו, איך נסביר את זה? הרי פה יש לך 1000 נשים, 1000 בשרים, 1000 הורמונים. רק משל, בכוונה חד וגס כדי להעביר את הנקודה.
ופה יש לך אישה אחת, אבל עם אהבה תאורה רוחנית, 1,000 בשרים זה לא אחוז ביחס לאהבה האמיתית. איך זה יכול להיות? והדבר פשוט לנו שנתבונן, כי פה זה אהבה שהיא קשורה כבר לנשמה, ופה זה דבר שהוא רק קשור לגוף. אז אנחנו רואים בעצם שהדבר החיצוני הוא לא קובע. אני יכול להיות במסיבה עם הרבה אנשים, הרבה גלידות, הרבה אטומים, ולהרגיש בדיכאון, להרגיש בודד. אבל למה? יש לי את כל מה שאני צריך מבחוץ. כמו הסלב. יש להם כסף, כבוד, ניתוחים, איפורים. מה התירוץ שלהם לא לאהוב? למה הם מתגרשים כל יום? למה הם לוקחים סמים? למה? הרי יש להם את כל מה שהם צריכים כדי להיות פנויים נפשית, לעסוק באהבה. למה הם לא עושים את זה? חלק עושים, אבל למה הרוב לא עושים? כי הדבר החיצוני הוא לא העניין. הדבר החיצוני הוא צל חולף. ואם אין את הנשמה, את הפנימיות, אז זה כמו פינוקיו, מעשה בלי נשמה, מצווה בלי נשמה, בלי כוונה, כי גוף בלי נשמה, וכולנו יודעים מה זה. לכן ככל שאדם מתפתח, הוא מתחיל להשיג רוחניות. אני אקרא עוד משהו קטן. אוקיי, אני אביא את אני אקרא את זה רגע. אני אקרא נקודה חשובה מהקדמה לספר הזוהר, שבעל הסולם אומר כי למשל, מטרם י"ג שנים, חשק הרצון לקבל שלו לבלוע כל העושר והכבוד שבעולם הזה הגשמי, אשר גלוי לכל שהוא בעדו, עולם שאינו נצחי, המצוי לכל אחד, רק כצל עובר חלף ואיננו. כן, כי מה אתה כבר יכול לעשות? 1,000 בניינים, נו, מה זה עוזר לך בחיים? עוד 70 שנה אתה לא פה. או רגשות כל כך קטנים שהם לא רואים אותם אפילו על המפה, אפילו את כדור הארץ לא רואים על המפה. אנחנו מתעסקים עם כל כך נקודות קטנטנות, אם נסתכל רגע מחוץ לבועה, מה שאין כן כשמשיג הרצון לקבל המופרז הרוחני, הרי אז הוא רוצה לבלוע להנאתו כל הטוב והעושר שבעולם הבא הנצחי, שהוא בעדו קניין הדעת ולנצחיות. הרי שעיקר הרצון לקבל המופרז אינו נגמר, אלא ברצון לקבל רוחניות. זאת אומרת, הרצון לקבל האמיתי הוא בעולם הרוחני, הוא לא במטריקס. רק המטריקס זה סוג של הגנה, סוג של קופסה ששומרת עליך, ודרכם מטפטפים לך עוד קצת נפש, על פי ההתקדמות הרוחנית שלך. הרבה אנשים באמת לוקחים סמים, וגם בנביאי טומאה היו עושים את זה, ובתורות של עבודה זרה, כדי לפתוח כאילו את המחסמים של התודעה הגשמית ששומרת על האדם, זה כמו לקבל חוכמה בלי חסדים, ואז זה היה מאפשר להם לפתוח את הצינורות של העולם הרוחני. רואים גם כסימן שלפני החלקה, משהו בקליפת המוח לא סגור שם לגמרי, של הילד. ולכן מחכים שזה יסתגר, ואז עושים לו את החלקה, וכמובן יש עוד הרבה סיבות. אז בסמים מנסים לפרוץ את המחסום הזה, סם, מלשון סם מחמם, זה לא סתם, ואז האדם רואה דברים, אבל אחרי זה הוא נוחת למטה ונשבר. הן מבחינה פיזית ביולוגית, והן מבחינה נפשית. וגם אם הוא אינדיאני שיודע להפעיל את מערכת העצבים על ידי מדיטציה ולהגן על עצמו מכל ההשפעות הקשות האלה, אז נגיד הגוף שרד, הגוף הביולוגי, אבל הנפש נפגמת מזה. אבל בדרך האמיתית, על ידי העלייה במדרגות של השתוות הצורה והעבודה הפנימית ותיקון המידות והתפתחות התודעה הרוחנית, נפתחים לאדם המדרגות והראייה הרוחנית, וזה פשוט הוא מתחיל להריח את העולם הרוחני, להריח את הנפש שמסתתרת מאחורי כל דבר ודבר. כי העולם הזה הוא עולם של סימנים, של גירויים, אבל האור לא נמצא בדבר החיצוני, האור נמצא בעולם הרוחני. רק דרך העולם הגשמי אני מגרה את הנקודה הרוחנית בתוכי. אבל ילד קטן
הוא משיג רק את העוביות החיצונית של המטריקס. ככל שאדם מתפתח, הוא משיג מדרגות רוחניות. ואז המציאות היא שונה לגמרי. זה מציאות אחרת. מציאות זה מה שנמצא בתודעה. עולם הבא, מה שהוא אמר פה, זה לא שאתה מת, זה רק איזה ענף. עולם הבא זה התודעה הרוחנית של האדם מעבר לזמן ומקום. זה נקרא חלוקה דרבנן, מה שאומר בשערי קדושה. חלוק שהוא מעבר לזמן ומקום, מעבר לחיצוניות. אבל מישהו גשמי חיצוני, אסור לפתוח לו את זה מלמעלה, כי הוא יפגום, הוא ייקח את הרוחניות גם לעצמו. אז מצד אחד צריך לשמור על רוחניות, מצד שני אם לא יפתחו בכלל, לא תהיה בחירה. אז לכן נעים, מאירים לנו, סוגרים לנו, מאירים לנו, סוגרים לנו. המציאות מדברת איתנו. לפעמים מאירים לנו הרבה וסוגרים לנו לגמרי. כל אחד על פי התפתחות שלו. לכן ככל שהאדם עולה בתודעה הרוחנית, הוא מתחיל להרגיש, לחוש ולקלוט מעבר לסימנים הגשמיים. הוא מתחיל לחיות את העולם הרוחני. מצד אחד הגוף שלו נמצא פה, במטריקס, מצד שני הוא גם מחובר לגוף הרוחני שלו. למשל, אני מזיז את האצבע עכשיו. אגב, זה נס, אם מתבוננים, איך כוח הרצון, שהוא מתחיל לפני המחשבה במוח הגשמי, איך הוא גורם לי להזיז את האצבע, זה באמת פלא. המדע מתחיל להסביר את זה בצורה קוונטית, כי הוא רואה ש7 שניות לפני שחשבת להזיז את האצבע, או 8 שניות, זה היה רשום לך במוח. אז איפה הבחירה שלך בכלל? זה גם שאלה. אבל הנה אני מזיז עכשיו את היד הגשמית. צדיקים, איך אני עושה את זה? זה פלא. אבל בקיצור, כי התודעה של המוח שלי מחוברת לאצבע. לא רק דרך עמוד השדרה, יש בו גם קשרים קוונטיים, שהמדע מנסה ללמוד אותם כמו שאמרתי. המוח האנושי זה דבר הכי מסובך בגשמיות. אבל צדיק נגיד, הוא מזיז את האצבע, לא רק פה, גם את האצבע של הגוף הרוחני שלו. אגב, יש לנו הרבה גופים רוחניים, הרבה גופי תודעה, הרבה פרצופים, שבעצם ככל שאנחנו עולים במדרגה הרוחנית, קונים את המדרגה הרוחנית הבאה, אנחנו מתחילים לקלוט אותם. ואז בעצם צדיקים, הם מזיזים את האצבע פה, אבל לא רק פה, הוא יכול גם להזיז את האצבע של הגוף הרוחני שלו. איך? כי הוא מחובר אליה, הוא בהשתוות הצורה איתה. אבל מי שרק במטריקס, מזיז רק את המטריקס. מי שכמו ניאו, במסגרת המשל, אז הוא מחובר לעוד ערוצים. לכן, ככה אנחנו צריכים לעשות. אבל אין לנו עניין לעשות את זה כדי להיות בעלי עוצמה, או כל מיני דברים כאלה, או כדי להועיל דרך הגוף הרוחני, לגוף הגשמי, זה בכלל עבודה זרה. אבל כמו שאמרנו בשיעור הראשון, כל חוכמת הקבלה באה כדי שנפעל מעבר לזמן ומקום. אבל למה אנחנו רוצים בכלל לפעול מעבר לזמן ומקום? כי זאת המציאות האמיתית. רק שם אפשר לקבל את ההטבה. אבל בגלל שאנחנו אנוכיים ונפרדים, אז המציאות שאנחנו רואים היא בהתאם לאנוכיות והנפרדות. וככל שנעלה, יוכלו להראות לנו יותר. אז צדיקים, המציאות שלהם מאוד מאוד עשירה. הם מסתכלים על הסימן הגשמי, הם רואים גם את ההוויה הרוחנית שמסתתרת מאחוריו. הם מקדשים על יין בשבת, בכלל היין הגשמי זה לא העניין. היין מסמל לו מוחין אלוקיים שהוא ניזון מהם בתודעה על ידי הסמל הגשמי שהוא מסתכל עליו. עכשיו אנחנו לא יודעים לעשות את זה, אנחנו עושים את זה כמו תוקי, אבל כתוב נעשה ונשמע. אומר באמת בעל הסולם, שרוב מחברי הקבלה כיוונו למי שבעל השגה, שנמצא בעולם הרוחני. אז הוא שואל אם ככה, מה נעשה? אומר שם שזה כמו מישהו שלא מכיר מעסקי העולם הזה, ואתה מדבר איתו על העולם הזה, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. לא ימצא את ידיו ורגליו. וככה אנחנו בעולם הרוחני. אנחנו לא רואים אפילו את האור הנראה של העולם הרוחני בהתחלה. אז מה נעשה? אז אומר, יש סגולה מאוד נפלאה בחוכמת הקבלה וראוי לפרסמה. נראה לי אומר את זה בעוד קנ"ה בהקדמה לתלמוד 10 הספירות. אומר שעוסקים בקבלה, אף על פי שלא מבינים מה שלומדים, מבינים זה נקרא נשמע, אור פנימי, אבל על ידי הלימוד עם רצון חזק הם מעוררים את האורות המקיפים לנשמתם, והאורות האלה משפיעים עליהם להשיג חן ממרומים. וזה בעצם הסיפור שלנו. אנחנו נמצאים בתרי"ג עיטין. אנחנו
כשאנחנו מסתכלים על הסימן הגשמי, אנחנו לא רואים את ההוויה הרוחנית מאחוריו. אנחנו משתמשים בו כדי לעורר את הזיכרון וההוויה הרוחנית שבתוכנו. וכל פעם זה מצטרף ומתחזק ומצטרף, עד שנזכה לכן ממרומים ויפתחו לנו את התודעה הרוחנית. אחר כך גם יסגרו לנו כדי שנמשיך לעבוד ויפתחו לנו עוד. יסגרו, יפתחו. עד שמגיעים למדרגות של צדיקים, שזה נקרא מחיל אל חיל, וההתקדמות היא בתנועה. לכן, ברוך השם, הבורא רוצה להיטיב בצורה אינסופית. הוא לא יכול להיטיב במטריקס החולף. המטריקס לא בא בשביל עצמו. אבל האדם בכלל לא יודע מה זה עולם רוחני. זה כמו תינוק שיש לו כלי בגודל כזה. הוא לא מבין יותר מזה. ואנחנו תינוקות, תינוק אותיות תיקון. ככל שהאדם גודל, פתאום הוא תופס מציאות אחרת לגמרי. הוא אומר בעל הסולם, כמו קליפה תולעת בתוך צנון. פתאום היא יוצאת, היא אומרת, וואו, איזה עולם נפלא, אינסופי, גדול, איזה אחדות. רק בהתחלה האדם בא לאחדות עם כלי כזה, ועם כלי כזה. אחרי זה עם כלי כזה. כל פעם הוא בא עם כלי אחר, או יותר נכון מגלה כלי משורש נשמתו, ואז הוא יכול להשיג יותר אחדות. אבל כשנותנים לו את הכלי בהתחלה, הוא מרגיש יותר רחוק. אבל הריחוק הזה נותן לו מקום להתקרב. ככל שהוא יותר רחוק, הוא יכול להתקרב יותר, כשהוא עושה את העבודה. וזה דורש תיקונים. כמו במציאות הקוונטית, שאם מסתכלים על המציאות החיצונית, לכאורה היקום מאוד נפרד, אפילו מתרחק. אם מסתכלים מפנימיות על הדברים, כל היקום זה כמו אלקטרון אחד, שהכל מחובר. ורואים, היום המדע מגלה את זה גם עם, זה נקרא שזירה קוונטית, אבל זה, שוב, זה רק סימן, זה בגשמיות. אתה יכול להעביר ידע באטומים, אבל זה לא עוזר לך, כי אתה לא מרגיש שאתה בורא. זה רק משל, כי החוקים הפנימיים של הטבע, הם יותר קרובים בדמיונם לרוחניות. אז אנחנו יכולים ללמוד מהם כרמז על המציאות הפנימית. וזה לא סתם ככה, אני טיפה אטפטף לכם מזה עוד מעט. רק כדי לגרות אתכם. אבל תבינו טוב, ואני אגיד את זה כי הרבה מלמדים חוטאים בזה, שהם מלמדים את כל הרוחניות כדי להקרין לתודעה הגשמית דברים יותר טובים. וזה עבודה זרה בכלל. באמת, אם אני משתמש בתודעה הרוחנית כדי להועיל בתודעה הגשמית, אני איבדתי לגמרי את המטרה של חוכמת הקבלה. הפוך, חוכמת הקבלה מלמדת אותי איך להשתמש בתודעה הגשמית כדי לשכלל את התודעה הרוחנית ולקבל את השכר ברוחניות, לא בעולם הזה, לא במטריקס. אני לא פועל בתודעה או מכוון בתודעה כדי שזה יביא לי שפע יותר לגשמיות. לא, אני רוצה את השפע של הנשמה. ושם עיקר העבודה. אוקיי, נקרא עוד טיפה. והנה הסדר הראשון מכונה בשפת הקבלה, סדר השתלשלות העולמות והפרצופים והספירות לכל מקראיהם. אם קבועים מבני חילוף, שזה מה שבא מצד העליון, כל העולמות, כל המציאות, מה שנתקן מלמעלה כדבר קיים, יציב, ושנמצא, רק צריך לגלותו, עולם מלשון אעלם. והסדר השני, מכונה בשם השגות המדרגות של נבואה ורוח הקודש, שזה מצד הנשמות, בני האדם, אשר האדם הזוכה לדבר, מחויב ללכת באותם המבואות והדרכים, ולהשיג כל פרט וכל מדרגה לאט לאט בדיוק נכון, על פי אותם החוקים שנרשמו בהם את התעצלותם מעלה לתעתה. כן, הסולם לטפס לאינסוף, אבל כשותפים, לא כמו שהיה לפני זה כעובר, שהאור והכלי באים כאחד. זה בדיוק אחד לאחד אותו סולם, אין משהו אחר. רק זה צריך לבוא מצידנו. והוא, כעניין זה של גילוי אלוקותו יתברך, אינו עניין המופיע כולו בבת אחת, כדרכי הגילוי שבדברים הגשמיים. לכאורה, כן? כי גם שם נראה שיש נסתר ועולם שלם קוונטי מאחורי זה. ממה שנראה פשוט, כוס קפה, אם אני אסתכל פנימה אני אראה, אפילו האנרגיה שלה הגיעה מהשמש בכלל, אבל בפשטות הדבר הגשמי הנגלה לעיניים, פה וזהו, וגם זה בא מלמעלה, נשאר לנו קצת עבודה לעשות, אבל הרבה מהדברים הגשמיים באו ככה,
כמו שהם. לא צריך עכשיו כוחות מיוחדים כדי לראות את השמש, או את העלה. אני רואה אותו כמו שהוא. ככה זה בגשמיות. אבל ברוחניות זה לא ככה. למה? כי אני צריך להיות שותף, זה דורש עבודה. אלא הולך ומופיע בהמשך זמן מסוים. זמן זה עניין של חידוש צורה, תנועה רוחנית, אשר תלוי לפי זיכוכו של אותו המשיג. עד שהתגלו אליו כל המדרגות המרובעות הערוכות מראש, מבחינתם שמעלה לטאטה. גם אין קיצורי דרך. הגשמיות, העולם הגשמי, כדי שיהיה איזו מסגרת למציאות, המטריקס, בא פחות או יותר קבוע. נכון שיש פה תנועות ויגיעות, והשכלול גם צריך לבוא מבני האדם, אבל פחות או יותר זה מגולה לעין. הנה אני רואה את המיקרופון, לא צריך לעשות פה איזה משהו מיוחד, אבל את הרוחניות אני לא רואה, אם אני לא אשיג עיניים רוחניות. עכשיו זה נכון שאת האור הלא נראה בגשמיות כמו גלי רדיו, גלים של גלגל המזלות אגב, אני לא רואה בעין עכשיו, ולא בעין השלישית, או ספירת הדעת יותר נכון, לא רואה. אבל זה בגשמיות, ברוחניות אפילו את האור הנראה אני לא רואה בלי כלים. למה? כדי שאני לא אפגום. ורואים כמה אנשים פוגמים, גם אלה שלא רואים, משתמשים בקבלה, בזוהר, לתאוותם הבזויה. ולהיותם מסודרים ובאים בהשגה בזה אחר זה, וזה למעלה מזה, כדוגמת שלבי הסולם, מכונים משום זה בשם מדרגות. בדיוק רב, כמו שבמדרגות למלך אני מטפס דרגה, ככה זה ברוחניות. עכשיו, יש גם קפיצת מדרגות, יש גם מעלית, יש קפיצה קוונטית אם תרצו, אבל זה בהלוואה, אחרי זה אדם צריך לשלם על זה. כמו ביציאת מצרים, היה פה התערבות אלוקית. לא, הם לא שילמו את מה שהיו צריכים לשלם. אבל יש גם, וכנתי את אשר אחון, שאדם עושה את הצד שלו ופתאום מלמעלה זורקים אותו לעולם אחר, כחסד גדול. יש פה מערכת יחסים עם הבורא, אבל מצד התחתון והעבודה שלו, אם אין אני מילי, יש פה מדרגות מאוד מדויקות. זה גם מסביר למה חשוב ללמוד חוכמת הקבלה. גם, אגב, הרבה מהלימוד של חוכמת הקבלה הוא מאוד קשה בהתחלה ולא מובן, אבל חייב לעשות את זה, ואז פותחים לאדם גם את מה שצריך, כשהוא עבר את היגיעה שהוא היה צריך לעשות. אבל חוכמת הקבלה מלמדת אותנו את החוק הרוחני, ואז אנחנו, כדאי מאוד להשלים את זה, דיברתי על זה בקורס, קראתי לזה בריאות התודעה הרוחנית, ממאמר מבשרי יחזה אלוקה, זה מאמר למתקדמים דמתקדמים, אבל ראיתי לנכון להסביר אותו, והסברתי בהרחבה את הנושא הזה שם, כדאי להשלים. אבל בקיצור, יש הרבה מה לגלות על פי טהרתו של האדם והעבודה הפנימית שהוא עושה. אוקיי. הגעתי לכותרת שנקראת שמות מופשטים. אני אשמור את זה לשיעור הבא. עכשיו אני אצייר ואסביר לכם יסודות בקבלה. אני רוצה לצייר לכם ולהסביר תוך כדי כמה יסודות בקבלה. יסודות בנפש האדם. יש את האינסוף, זה המציאות הראשונית של הכל. מחשבת הבריאה זה נקרא, מגדל מלא כל טוב, הזרע של כל המציאות כולה, כולל את הכל, ובעיקר את המציאות הרוחנית הגדולה וההטבה האינסופית שהבורא רוצה לתת לנבראים. אינסוף זה לא הבורא, אמנם זה המקום הכי קרוב שדרכו אנחנו יכולים להתחיל להכיר את הבורא. למה? כי זה מייצג את מחשבת הבריאה, את רצונו להיטיב לנבראיו. אבל שם היינו כמו זרע, כמו עובר, לא היינו שותפים עדיין, זה בא מצד העליון.
לאחר מכן יש את עולם העיגולים, זה נקרא גם עולם הצמצום, בקצרה מאוד, כי זה נושא ארוך, הבריאה בחרה ביתר דבקות, בחרה בלהיות שותפה, זה היה טמון בה מלמעלה, אבל היא בחרה בזה, עם זאת, וזה הנושא ארוך, ואז התגלה לה מי שהיא השתוקקות לקבל, זה נקרא עולם הצמצום. לאחר מכן היא התחילה תהליך להיות שותפה בקבלת ההטבה, זה נקרא עולם הקו. למה זה נקרא עולם הקו? כי כמו קו שהוא דק ויש בו מעלה מטה, בשונה מעיגול, שאין בו הבחין מדרגות, עכשיו, היות והבריאה רוצה להיות שותפה, ויש בזה מדרגות על פי התארה, לכן זה עניין של קו, עליון ותחתון, וזה נקרא גם עולם אק. עכשיו, זה דברים שנעשו מצד העליון, מצד המציאות בתת המודע של האדם. אבל זה פועל, קיים ומשפיע בנו. לאחר מכן, היה את עולם הניקודים והשבירה, שזה כמו המפץ הגדול, אבל המפץ הגדול זה רק איזה ענף רחוק. והצמצום זה גם, המפץ הגדול זה כמו הצמצום, אבל בפועל זה המפץ הגדול, זה הסמל למפץ הגדול, זה לא המפץ הגדול, כי המפץ הגדול לא קרה בעולם הגשמי, זה רק הדמיה. סביר להניח שזה גם לא קרה, כי כל הגשמיות לא קיימת, אבל כשאנחנו מסתכלים במטריקס, אז אנחנו נראה את העתק כביכול של המציאות הרוחנית, מתבטא בתור הדמיה שנקראת מפץ גדול, אבל זה גם נושא עמוק בפני עצמו. ויש את עולם התיקון, שזה נקרא עולם האצילות, ובריאה, מצטער על הכתב, הזווית פה לא נוחה, יצירה, עשייה. זה דף בפני עצמו צריך. אז יש את עולם האצילות. עכשיו, זה גם, כל זה נעשה בחוכמה נפלאה, שגם שבירת הכלים, זה היה גם טמון מלמעלה, כי אם לא היה שבירה, לא היה לנו מה לחבר. הכל נעשה בחוכמה מאוד גדולה. רק עכשיו, יש את עולם האצילות, זה ככה. בריאה, יצירה, עשייה. כל אלה, אגב, עולמות רוחניים. ופה יש, נקרא לזה, תחתית עולם העשייה. נקרא לזה גם מטריקס, הדמיה גשמית, מצטער על הכתב, עולם הצעצועים, המראה הגשמית, עולם הסימנים. פה מתחילות הנשמות בעולם הבריאה. אני אתן לכם פה עוד קצת נקודות, אבל בבקשה, אל תיקחו את זה לגשמיות. זה רק סימן. אנטי חומר רוחני. ככל שיורדים לפה, האנטי חומר נקטן, משמעותית, ויש חומר רוחני. אנטי חומר זה נקרא בעל מנת להשפיע, צורת הבורא המתראה בנברא, הצורה של האור, כפי שהיא יכולה להיות מצד ההתרשמות של הכלי, לכן זה הפוך, כי זה מייצג את ההשפעה הטהורה.
למה זה חומר? כי אנחנו נבראים, אנחנו לא מבינים מה זה צורה בלי חומר. לנו הצורה הזאת מתראה כאנטי חומר, אבל באמת היא צריכה להיות משולבת עם החומר. כרגע היא לא יכולה, לא סתם שאנטי חומר וחומר נפגשים, הם מתעיינים, כאילו חוזרים לאינסוף. זה חכם מאוד אגב. מסתלקים מפה, כי אין לנו כרגע אפשרות לחבר בית הפכים בנושא אחד בזמן אחד. אבל זה למתקדמים אמרתי. פה יש חומר רוחני, פה יש אנטי חומר, גם מטפטף לנו קצת אנטי חומר, לפי התיקון שאנחנו עושים. לא סתם קשה להחזיק אותו במעבדה, אבל במעבדה הם לא מחזיקים את האנטי חומר הזה. הם רק מחזיקים את הסימן לאנטי חומר הזה, והם גם לא מצליחים להחזיק כי זה מסתלק. אנחנו בעולם של סימנים. רק פה זה עולם הסיבות, עולם התוצאות הרוחניות. אוקיי. התיקון הוא פה. פה אין תיקון, אני תכף אסביר. אין פה שום תיקון, זה לא קיים אפילו, זה אשליה גמורה. אשליה של חומר. עכשיו, הנשמות שנמצאות פה, בעולמות האלה, כל פעם עולות לפה קצת, מתקנות, חוזרות לפה. עולות, מתקנות, חוזרות לפה. גם מפה הן צריכות לעלות לפה אגב. למה אנחנו פה? כי פה אין זמן ומקום גשמיים, וזה באמת נושא מאוד מאוד עמוק. מחטא אדם הראשון נוצרה המציאות הזאת. מה המטרה שלה? לתקן לאט לאט. פה אין זמן גשמי. פה יש זמן גשמי. שם הזמן הוא רוחני. מה זה זמן פה? סיבה ותוצאה. קודם ונמשך. אבל הקודם ונמשך ברוחני קורה בבת אחת. כמו, כביכול שאפשר לראות שהדברים הקוונטיים קורים בבת אחת, ולא בצורה של הפיזיקה הקלאסית. רק פה זה קורה מבחינה רוחנית. אז פה אנחנו לא יכולים גם לתקן, זה דברים גדולים מדי. אבל כשאנחנו נפגשים איתם דרך המטריקס, בתשלומים, המטריקס בעצם סוג של מסננת, כמו שיש מטריקס גשמי, יש גם מטריקס רוחני. זאת אומרת, יש לו את הצד התודעתי, זה תודעה גשמית, ויש את ההקרנה הגשמית, אוקיי? אז אנחנו צריכים את שניהם. אבל בעצם, כשאנחנו פה, נותנים לנו לתקן חלקים קטנים קטנים, וזה גם שומר עלינו, וגם מאפשר לנו, איך נגיד את זה? כי באמת צדיקים הם לא נמצאים פה הרבה, הם מטיילים בעיקר פה, אבל גם אותם מחזירים לפה, כי זה מאפשר לגרות ולעבוד על דברים רוחניים, לאט לאט, אבל האמת שהצדיקים רוב העבודה שלהם היא פה, לא צריך להישאר פה כל החיים. רוב העבודה היא פה, כמו שרוב העבודה היא בנפש, באהבה, ולא בציור הגשמי או בגוף הגשמי. כמו שזיווג זה דבר שהוא נפשי נשמתי, הוא לא גשמי. זיווג זה לא זיווג של גוף וגוף. אנחנו רואים אנשים עושים הרבה זיווגים והם בדיכאון ובדידות וסבל גדול. אין אור באשליה, האשליה רק מגרה אותי לנקודה פנימית. כל עוד הנקודה פנימית מהירה לי, אני גם מרגיש חיות באשליה. ברגע שזה מנותק, וזה מתנתק אם אני לא עושה את העבודה שצריך, מרגישים ריקים. כי הכלי האמיתי הוא פה. פה זה כלי אשלייתי. אני צריך אותו כדי להתאמן, אבל אני לא יכול לקבל בו את האור. אני כן יכול לגרות ממנו את האור. עדיף להשתמש גם בצעצועים אמיתיים, שהם מגרים לי את התודעה הרוחנית לדבר הנכון. וזה נקרא תורה ומצוות. עכשיו אני צריך עוד ציור.
הרצונות של האדם מתחלקים לדומם, צומח, חי, מדבר. כמו שהמציאות הגשמית כהקרנה סמלית מתחלקת לדומם, צומח, חי, מדבר. שהדומם הוא פחות מפותח, הצומח יותר, החי יותר והמדבר יותר. זה קיים גם בעולם הרוחני. אבל שם זה ברצונות רוחניים. עכשיו, המדבר זה כנגד, אוקיי, נתחיל מלמטה. הרצון לקיום, הדומם. הצומח זה רצון לעשירות, תאוות וכו'. החי זה רצון לכבוד וממשלה, שזה צד יותר גדול באדם. וזה לא קיים בבעלי חיים באופן, זה קיים, אבל בהתקללות זה לא קיים אצלהם כעצם, כי זה הכל בתוך עצמם. אצל האדם הוא ממש רוצה לבלוע את כל העולם. מדבר זה רצון למושכלות. שזה ברמה של ההדמיה, רצון לשכל, לחקור, ללמוד מחוצה לנו, להשכיל בדברים שהם מעבר לגבולנו, זה קשור לצד הקנאה שבאדם. וזה כוח מאוד מיוחד שיש לאדם, בשונה מהבהמה. השכל שלה הוא בתוך עצמה, היא לא יוצאת מחוץ לגבולה. אבל האדם על ידי לימוד וחקירה והתפתחות יכול להשיג את כל המציאות, אפילו ברמה גשמית. על ידי השכל אנחנו לומדים דברים מחוץ לנו, מעבר אלינו. אם נדייק, יש לאדם את כוח, אם נפרט את המדבר, אז יש לאדם את כוח השכל והדמיון, שזה היכולת לצאת מעבר לזמן, בזה היכולת לצאת מעבר למקום. כמו שאני יכול, הדמיון זה לא הדמיון של המלשון שהדבר מדומיין, לא הכוונה לזה, או לאשליה. זה דמיון אשלייתי, זה עניין אחר. כשמדברים בנפש, דמיון זה נקרא אני רואה שפספסתי משהו בהקלטה, אז אני אסביר שוב. הרצון של האדם מתחלק לדומם, צומח, חי, מדבר. דומם זה הרצון לקיום, לחיות. צומח זה הרצון לעשירות, לתאוות. חי זה הרצון לכבוד בממשלה, זה הרצון יותר מפותח. מדבר זה רצון למושכלות. המושכלות זה צד מיוחד שקיים באדם, שיכול גם לצאת, זה נובע מהקנאה, קנאת סופרים, שיכול לצאת מעבר לגבולו, להשיג דברים מחוץ לו, לחקור את כל המציאות. וזה צד מיוחד שיש לאדם. זה גם מתפרט לצד השכל והדמיון. עכשיו, דמיון לא הכוונה לדמיון גשמי של האשליה הגשמית. אין הכוונה לזה. דמיון הכוונה לדמיון הרוחני שבאדם. למה זה נקרא דמיון? כתוב הוא ביד נביאים אדמה. היות והדמיון זה הכלי לתפיסת המציאות. שוב, יש דמיון של המטריקס, זה נקרא אשליה. זה דבר, וזה גם דמיון כי בעצם המוח המדמה שבאדם מייצר את זה. אשליה. אבל יש דמיון ביד נביאים אדמה, זה הדמיון הרוחני. אני רואה שפספסתי משהו בהקלטה, אז אני אסביר שוב. הרצון של האדם מתחלק לדומם, צומח, חי, מדבר. דומם זה הרצון לקיום, לחיות. צומח זה הרצון לעשירות, לתאוות. חי זה הרצון לכבוד בממשלה, זה הרצון יותר מפותח. מדבר זה רצון למושכלות. המושכלות זה צד מיוחד שקיים באדם, שיכול גם לצאת, זה נובע מהקנאה, קנאת סופרים, שיכול לצאת מעבר לגבולו, להשיג דברים מחוץ לו,
לחקור את כל המציאות. וזה צעד מיוחד שיש לאדם. זה גם מתפרט לצד השכל והדמיון. עכשיו, דמיון לא הכוונה לדמיון גשמי של האשליה הגשמית. אין הכוונה לזה. דמיון הכוונה לדמיון הרוחני שבאדם. למה זה נקרא דמיון? כתוב הוא ביד נביאים אדמה. היות והדמיון זה הכלי לתפיסת המציאות. שוב, יש דמיון של המטריקס, זה נקרא אשליה. זה דבר, וזה גם דמיון כי בעצם המוח המדמה שבאדם מייצר את זה. אשליה. אבל יש דמיון ביד נביאים אדמה, זה הדמיון הרוחני, זה הכלי לתפיסת המציאות. לפי הדמיון הרוחני של האדם, זה המציאות שמקורנת לו בתודעה הרוחנית. לכן מי שיש לו רק דמיון גשמי, אז הוא משיג רק את הגשמיות. ככל שהאדם עולה, אז הוא מתפתח. עכשיו, יש את הרצונות האלה כמו שאנחנו מכירים אותם בגשמיות, אבל הם פירורים מאוד קטנים. מקבלים מהם רק נקודה קטנה, קצת מושכלות, קצת זה, כמה אתה כבר יכול ללמוד ב-70 שנה, כמה אתה כבר יכול להשיג, כמה תאוות אתה יכול לקבל, כמה בניינים אתה יכול להשיג, מה זה יעזור לך בחיים. אבל זה עולם הסמלים, הוא מאפשר לנו מפגש ראשוני. ככל שהאדם עולה יותר בתודעה הרוחנית, וזה כלי אשלייתי אמרנו. זה גם כנגד אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה גם כנגד החלות, לבושים, מלאכים, בני אדם, נשמות. למה מלאכים בעולם היצירה? ראשם בבריאה. לכן, ככל שהאדם בעצם עושה יותר עבודה, אז הוא עולה לפה, פותחים לו מפה לראות, מתקן פה ואז מחזירים אותו לפה. עכשיו אנחנו נעים מפה לפה, מפה לפה, אנחנו זה מי שעושה עבודה רוחנית. מי שהוא רק גשמי, הוא בכלל לא רואה את זה. לא נותנים לו בכלל לגשת לזה. הוא נמצא רק באשליה הגשמית, כי הוא לא יכול להכיל יותר. איך הוא יוכל להכיל דברים כאלה גבוהים, שעל כוס קפה הוא לא יכול לכוון, על אהבת הזולת פשוטה הוא לא יכול. אבל כשהוא עובר את מה שהוא צריך לעשות, פותחים לו. עכשיו צדיקים מטיילים פה כל הזמן, הם בני בית. אנחנו, במדרגות שלנו, כשעושים עבודה אמיתית, מעלים אותנו לפה לשעתו, ואז מחזירים אותנו לתפיסה החיצונית. נותנים לנו רגשות מפה, ואז מחזירים אותנו. עכשיו, כשאדם עושה עבודה רוחנית בעצם, שורש נשמה שלו נמצא פה. אז כל פעם נותנים לו חלק, רגש, תודעה, מתוך העולם הרוחני שלו. והוא צריך גם את היכלות, גם את הלבושים, גם את המלאכים, גם את הנשמות. אלה כוחות, תודעה שמסייעים לנשמה להשלים את עצמה. ממש עוזרים לה, מבחינה רוחנית. אלה כוחות מעבר לזמן ומקום. יכול להיות שיש להם פה התבטאות, כמו כישרונות, כמו המון דברים, אבל העיקר הכוחות האלה נמצאים בעולם הרוחני. ואנחנו רוצים אותם פה, פה לא מעניין אותם, פה זה אשליה. אנחנו לא מנסים לקחת מפה כדי להקרין לפה. ממש לא. עכשיו, על ידי סמים למשל, שהם מייצגים גם קצת של טומאה, האדם מצליח כאילו קצת לקפוץ לפה, לראות מפה, אבל בצורה לא חוקית. למה? כי הוא לא עלה במדרגות של השכל הישר, של הזעיר אנפין, של התבונה האלוקית, של השתוות הצורה, שזה נקרא מדרגות. ואז בגלל שהוא רואה את זה, אני מדבר על סמים קשים, אבל הוא לא שילם על זה, אז הוא נוחת קשה פה, ואו שהוא פוגם בתודעה שלו, או שהוא אפילו פוגם במוח שלו הגשמי. עכשיו, אם זה אדם שיודע לעשות ניקוי רעלים ולהחזיק את התודעה איכשהו, או יש לו מערכת עצבים טובה כמו האינדיאנים, מה קורה איתו?
מה המצב של האדם הזה? הוא שומר קצת יותר על התודעה הגשמית, על המוח הגשמי, אבל התודעה הרוחנית שלו ניזוקה. התפיסת מציאות שלו מתעוותת, ורואים את זה על הרבה מתקשרים שהם נזרים בסמים. אמרתי, גם העובדי עבודה זרה היו נזרים בהרבה סמים כדי להגיע לנבואות של טומאה, וזה קיים, אני לא מכחיש את זה, אבל זה עובר כל כך הרבה עיוותים, ויש שיעור שדיברתי על זה, תקשור אמיתי או שקרי, כדאי לראות את זה שמה. אבל זה עובר כל כך הרבה עיוותים במציאות, שזה מעוות לגמרי את התמונה. לכן צריך מאוד להיזהר, לעלות לפה בצורה של טומאה, בצורה של חוכמה בלי חסדים, לא דרך השכל הישר. יש מאמר שנקרא פניני החוכמה קבלה מעשית, הרחבתי בזה שמה, על בלק ובלעם ועל כוחות של הרי החושך, מה מנסים בטומאה לעשות. לכן הסמים נותנים לאדם להציץ לפה, לא לפה, זה אי אפשר, לרוב האנשים לא. יש הגנות נגד הדברים האלה, פרסאות, מנגנונים של הגנה, אבל הסמים כן נותנים להציץ לזה, ואז נותנים ושוברים את הכלי. וזה דרך שהיא פסולה, שאסור להשתמש בה. אבל על ידי נבואה, השגה ורוח הקודש, אנחנו בעצם עולים לעולם הרוחני, וככל שקונים פה השתוות צורה, נותנים לנו לקלוט מפה. קניתי עוד יותר השתוות צורה, אני קולט יותר מפה. עד שאני עולה בקביעות לפה. זה נקרא נפש דעשייה. זו מדרגה מאוד גבוהה. למרות שזה לכאורה עולם התחתון, זו מדרגה מאוד מאוד גבוהה. ואז אחרי שקניתי את כל עולם העשייה, אני קונה את עולם היצירה. ואז, כשאני עוד פה, אני עולה פה בחלקים לשעתו, ואז אני קונה את בריאה. כשאני מגיע לפה, אני לא משיג את עולם האצילות מצד עצמו, כי זה דבר שהוא יהיו וחיו וגורמי וחד באון. זה כמו אלוקות גמורה, אין לי השגה בזה. אבל יש לי השגה בזה מצד מה שבריאה, יצירה, עשייה, תופסים אותו. ולזה, לעתיד לו והוא יתפשט לגמרי עד לעולם העשייה, זה נקרא וירדו רגליו על הר הזיתים, בעזרת השם. וגם הצילות עולה, הכל במסגרת ביה, כי פה הנשמות. וזה מציאות שהיא שייכת לעליון, היא מסתרת ממני. שייכת לעליון הכוונה, מה שהעליון פועל כלפי תת המודע שלי. כי יש צדדים שהם לא קשורים אליי, שהם באים מלמעלה. אני משיג מאיפה שאני שותף, וזה פה זה השורש, עולם הבריאה. אבל במסגרת ביה, שעולים להצילות, עולם האצילות עולה לאק, ואק עולה לאינסוף, אז זה כבר חומר למתקדמי, ואז בעצם עולים מעלה. עכשיו תבינו שצדיקים הם לא לגמרי פה, אפילו לא צדיקים, אפילו בינונים, שזה כנגד עולם היצירה. רוב הזמן הם פה, הם בעולם רוחני בכלל, לא אכפת להם מה קורה פה. אבל הם עדיין קשורים לפה, למה? כי המציאות של המטריקס, של הזמן והמקום, מאפשרת לי לתקן את מה שיש פה בחלקים. אבל צדיקים גדולים מגיעים לשלב שהם בכלל לא צריכים את הזמן ומקום. הם בכלל לא פה כבר בשבילם, אלא בשבילנו. אבל אנחנו, זה לא רלוונטי לנו. אנחנו במציאות שאנחנו נעים מפה לפה, וכל פעם לוקחים חומרי גלם לתקן, עוד לתקן. ומה זה לתקן? רק שנייה. מה זה לתקן? להגיע להשתוות הצורה. לקחת את הרצון לקבל, לפעול עליו מסך, יראת שמיים, אהבה, ואז נותנים לנו עוד מדרגה. למשל, נגיד שזה כלי. קפה שחור, אבל לא משנה. אז אני מרגיש ממנו את הגשמיות, טעם כזה, ריח כזה, זה לא משתנה. אפשר להוסיף 10 כפיות סוכר, 100 כפיות סוכר, זה לא יעזור. אגב, מי שנקי, כפית סוכר מרגיש יותר טעים אפילו. עכשיו, נגיד אני בתודעה רוחנית, אותו כוס, בעולם הסמלים, במטריקס, היא לא משתנה, היא אותו דבר. כמו שאמרתי, עוד סוכר, פחות סוכר, לא, אין לזה שום משמעות. אבל היות ואני בתודעה רוחנית, אז דרך זה, או תחשבו שזה תפילין, זה לא משנה, כי הם גם שחורות,
אני מגרה בתודעה הרוחנית שלי משהו אחר לגמרי. על פי הכלי דמיון הרוחני שלי, והזמן הרוחני שלי, שזה ההתחדשות, צורה שלי, יכולת התנועה והטיול שלי בעולמות העליונים. אז אותו סמל הוא בכלל מגרה בי עולם שלם בתוכי. אבל אם אני בתחתית עולם העשייה, אז הוא מגרה בי נגיד 10 גרם רוחניים. עליתי לעולם העשייה הרוחני, זה מגרה בי קילו רוחני, קילו מסה אחרת לגמרי של רגשות ועוצמות. אולי כמשל, היות והתפיסה הגשמית כל כך סוגרת אותנו, נגיד תיקחו את הרגעים הטובים שהיו לכם במשך השבוע. רגע ביום ראשון, ביום שני, שלישי, רביעי. עכשיו ביום שבת, נגיד שיהיה לכם את היכולת להרגיש את כל הרגעים האלה בפעם אחת באותו כלי. אז זה דבר מאוד עוצמתי. מה שהרגשתי, קצת אהבה לאשתי כל יום ורוב הזמן רבתי איתה, פתאום בשבת קיבלתי את כל הרגשות של האהבה. אז מכלי כזה, נהיה לי כלי כזה, הרגשה עוצמתית. עכשיו בגשמיות אני לא יכול לעשות את זה. מה, אני אקח סמים, אקח חומרים, להגביר את התאווה, את היחסי אישות. זה אותו איכות של חיצוניות, זה לא יוסיף לי. כמו שאמרתי, עוד כפית סוכר, עוד 2 כפיות, אין לזה משמעות. אבל אם הנפש הפנימית, האהבה, שהיא לא מוגבלת, היא תהיה עוצמתית וחזקה באותו רגע, אז פתאום מכלי כזה הנפשתי ברגש ובאהבה ובתודעה כלי כזה. זה מציאות אחרת לגמרי. ואם עליתי מדרגה רוחנית, פתאום היה לי כלי כזה וכלי כזה, ותחשבו כמה כלים זה אפילו לא נתפס. אבל מקבלים אותם על פי הטהרה הרוחנית. לכן עיקר המטרה שלנו זה לעלות לעולם הרוחני, זה נקרא גם עליית עולמות. זה גם הרבה קורה בחגים והמועדים והשבתות. ואנחנו חוזרים למציאות הגשמית, אין מבחינה רוחנית, זה נקרא עולם העשייה, או מבחינת העשייה של אותו עולם, לקחת משם רצונות לתקן, ובמטריקס זה מתבטא בזה שמחזירים אותנו ליום-יום, להתמודדות עם הדברים הרגילים, כדי לאתגר אותנו להמשיך לעשות עבודה פנימית. ואנחנו חיים במקביל בכל העולמות האלה, רק מי שמאוד גשמי או מאוד נופל לעולם הזה, אז הוא חי רוב הזמן רק את המטריקס, ומדי פעם כמציץ מן החרקים הוא טיפ-טיפה מרגיש את התודעה הרוחנית. אבל ככל שהוא יתחבר לנקודה שבלב שלו, לפנימיות שבו, שזה על ידי עבודה פנימית, אז הוא גם ירגיש יותר את העולם הרוחני. רוב בני העולם לא מרגישים את זה אגב, אבל בדור הזה זה יותר חזק. זה מתפשט ועולה. אבל כמו שאמרתי, ואני חוזר על זה שוב, פותחים לאדם לפי הטהרה שלו. רוב העולם הוא לא עובר את התחתית עולם העשייה. או שהוא מאוד קרוב לגבול, ואז הוא מרגיש רגשות מאוד גבוהות וחזקות ועצומים, אבל זה כלום ביחס לעולם הרוחני. אבל לא יכולים לתת לו. אין לו כלי רוחני, זאת אומרת, יש לו, אבל לכולנו יש, אבל אם אנחנו לא מחוברים לזה או מודעים לזה, אז כאילו זה לא קיים לנו. ואז אנחנו בכלל לא יודעים מה שאנחנו לא יודעים, עד כדי כך. עכשיו, יש עוד עניין שהאדם עולה בדרגה רוחנית, נותנים לו את הפוטנציאל של המדרגה הבאה, כדי, זה גם מה שמקשר בין עליון לתחתון, הדרום המעלות. נותנים לו את הפוטנציאל של המדרגה הבאה. עכשיו, הרבה חוזרים בתשובה, או חוזרים בתודעה, או מה שתרצו, בהתחלה מרגישים התלהבות מאוד מאוד גדולה. כל החיים הם ראו רק את הגשמיות, רק את החיצוניות, פתאום מרגישים עולם רוחני, רגשות עצומים, דברים מדהימים. וזה מחזיק להם 3-5 שנים, זה לא סתם אגב, כנגד כלים מסוימים, גלגלת הביניים ואחת, אבל זה לא רק זמן גשמי, ואז זה מסתלק להם, ואז הם מאוד מבולבלים. למה זה קורה? כי נתנו לאדם לטעום, אבל עכשיו רוצים לקדם אותו, לקחו לו את מה שיש לו, מה זה לקחו? הסתירו לו, כדי שימשיך להתקדם קדימה. לכן, נסכם את השיעור, האדם הוא ישות אלוקית, תודעה רוחנית, נשמה, הוא לא הגוף הגשמי, הוא לא המטריקס,
עם זאת הוא חייב את האשליה הגשמית, כי היא מאפשרת לו להתאמן בחלקים לאט לאט, ולתקן על סדר המדרגה, ולעלות גם בצורה מבוקרת לעולמות העליונים. בעצם התודעה הגשמית היא טובה, היא שומרת על האדם. עד כדי כך שאומנם אין הרבה תענוג בגשמיות, אבל באופן רגיל אפשר להרגיש הרבה סבל בגשמיות. ועשו את זה בחוכמה נפלאה, כי אם זה לא היה ככה, היינו נפטרים ומזלזלים בתודעה הגשמית ומפקירים אותה, כי היא באמת לא מעניינת. אבל אז גם לא היינו יכולים לעבוד רוחנית, כי אנחנו חייבים את הגירוי הגשמי הזה. אז עשו גם מנגנונים של תענוג ומכאוב, תענוג לא כזה גדול, אבל המכאוב הוא די רציני, או שהתענוג גדול למי שתינוק, וזה גם סוג של שמירה שהתפתח, כדי שלא נפגום בתודעה הגשמית. אם כי רואים, היות והעיקר זה הנשמה, אז האדם מעדיף לפעמים חס ושלום מוות גשמי, כדי לברוח ממוות רוחני נפשי, שנקרא דיכאון, בדידות ונפרדות. כי באמת הנפש היא הדבר האמיתי. לכן האדם מחולק לדומם, צומח חי מדבר, דומם כנגד הרצון לקיום, צומח כנגד הרצון לתאוות ואושר והתפתחות מעבר למקומו, אבל זה עדיין בתוך מקומו, כי זה במסגרת הרצון הקיומי. לאחר מכן זה מדרגת החי, זה תאוות אנושיות, כבוד, ממשלה, זה דברים שהם הרבה יותר גדולים, אבל הם גם נגמרים. ויש את הצד של האדם, שזה הרצון למושכלות מעבר לזמן ומקום, זה גם קיים במוח הגשמי, שהאדם יכול לחקור על כל המציאות, לצאת מהזמן, לצאת מהמקום, לחשוב על הירח, לחקור את הירח. להבין דברים שהם מעבר אליו, את האטומים, את הקוסמוס, דברים מדהימים, שמעבר כאילו לארבע אמות שלו. אבל זה רק סימן ענף מהשכל הרוחני והדמיון הרוחני, שזה נקרא בינה וחוכמה, שהם מאפשרים לאדם לצאת, או מלכות, שעלתה לבינה וזעירה, תלוי מאיפה מסתכלים, הם מאפשרים לאדם לצאת לגמרי מהדמיון הגשמי ומהזמן הגשמי, ולנוע בעולמות הרוחניים. אבל זה כל אחד משיג את זה על פי הדרגה שלו. והאדם נע בין התאווה, הקנאה, הכבוד, לפי מה שהוא מתפתח. אמרנו שעיקר הרצון לקבל האמיתי הוא ברוחניות, כי העולם הגשמי הוא עולם חולף, כצל חולף, עובר ואיננו. אבל מתאמנים דרך הצל הזה, אבל כשאדם באמת מתחיל להתפתח, הוא מתאמן דרך העולם הרוחני. שם החומרי גלם האמיתיים, לא במטריקס, בכלל לא. אבל רק יפתחו לו את זה שהוא יהיה במדרגה. וזה הסגולה הגדולה של הגשמיות, והתורה ומצוות בגשמיות, שמאפשרים להתאמן לאט לאט. אגב, חייב לקיים מצוות בגשמיות ממש. זה בסדר לעשות את זה בחלקים, או בתשלומים, או כל אחד לפי ההתפתחות שלו. אבל התורה ומצוות הם הצינורות של המטריקס לעולם הרוחני. בלעדיהם אני לא יכול לעלות. רק לקיים אותם מבחוץ זה לא מספיק. אבל בלי לקיים אותם אין לי את הצינור. לכן התורה ומצוות זה לא רק שאתה מגיע ורק שאתה רוחני. אלו שאומרים אני לא דתי, אני תודעתי, זה לא נכון. חייב לקיים את כל המצוות. מי שלא שומר שבת וכל היום לומד זוהר, אז זה בסדר גמור להתחיל ככה, אבל אי אפשר להתקדם ככה, רק ככה. זה טעות חמורה, אלה שמנתקים את הקבלה מהמצוות. חמור מאוד, טעות גדולה ביותר. אסור לעשות את זה. לכן, בעזרת השם, חשוב להבין שצריך לקיים את כל המצוות. הם כנגד רמ"ח מצוות עשה, שעשה לא תעשה, כנגד ממש האיברים של האדם, שהאיברים של האדם הם גם בדמיון לעולם הרוחני. כל מצווה כנגד איבר מסוים. התפילין, השבת, זה חוכמה מטורפת, כי זה הכל מגרה את התודעה הרוחנית להתחבר לעולם העליון, הכשרות. דברים, הרחבתי על זה בשיעורים המתאימים. אז תדעו, לא כמו אלה שאומרים, כדי לא להפחיד אנשים, לא צריך מצוות, ואהבת לך כמוך זה מספיק, זה גם ישו אמר. זה נכון שאהבת לך כמוך זה פיקוח נפש וחשוב, לאין שיעור, אבל זה לא לבד. צריך גם מצוות בן אדם למקום. צריך את כל המערכת, אבל כל אחד לפי ההתפתחות שלו. אבל אדם שבאמת עושה עבודה, הוא לבד יראה שהוא חייב את המצוות כדי להתקדם. אבל לעשות רק את המצווה מבחוץ, חס ושלום, זה לא מספיק. אלא היא באה כדי לגרות את התודעה הרוחנית. אבל אם אני לומד רק גמרא, רק הלכה, ונשאר שם כל החיים,
אז אני בכלל נשאר במטריקס, אני לא עולה לתודעה הרוחנית. על זה אומרים המקובלים שחייב ללמוד קבלה, האדם לא נברא אלא ללמוד קבלה, אוי לאלה שעושים את התורה היבשה, כי הם משחקים כל היום במטריקס ולא עולים מעלה, וצריך מאוד מאוד להיזהר מזה. לכן, החכם עיניו בראשו, דהיינו בתכלית, בפנימיות, מקיים מצוות, כל אחד שוב בקצב שלו, מותר גם להתחיל ללמוד קבלה בלי מצוות, כתוב המאור שבמחזיר עולם מוטב, זה בסדר, אבל לדעת את האמת, שכדי להתקדם צריך מצוות, ולפחות כשרות, טהרת המשפחה, שבת, ואהבת לך כמוך, זה נגיד היסודות, ומהם כל אחד יתאפס לפי היכולת שלו. אבל רק לקיים מצוות זה לא מספיק. קיימנו את כל המצוות בגלגול הקודם. אפילו התגרשתם, הייתם פה 100 פעם, 100 גלגולים. רגע, אבל כתוב שהאדם מתגלגל רק 3 פעמים. צריך להבין מה אריז"ל אומר, צריך להבין מה זה ג' קווים. הלכה למעשה, כמו שאומר הזוהר, אנחנו מתגלגלים מאות פעמים, עד שנשיג את סודות התורה. מה זה סודות התורה? הכלים הרוחניים והאור שממלא אותם, שנמצא בעולם הרוחני, מה שדיברנו. אוקיי, אני צריך לסיים, לצערי, זמני קצר. לא רציתי לדחות את השיעור, אז היה חשוב לי להעביר אותו. לצערי לא הספקתי להכין אותו, אלא אלתרתי ככה דיבורים, אז אני אשמח לפידבק בתגובות, אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. בהמשך יהיה עוד שיעור, ובעזרת השם נעשה ונצליח, ונעלה מעלה למדרגות הרוחניות המצפות לנו, ונקיים את מחשבת הבריאה. אמן ואמן. תודה רבה לכולם.
שלום וברכה, אנחנו בקורס קבלה למתחיל, שיעור ג'. השיעור יעסוק בקדושה וקליפות וביסודות בחוכמה. לצערי הרב אני לא הספקתי להכין את השיעור כי תקופה מאוד מאוד עמוסה, אבל מאוד היה חשוב לי כן להעביר את השיעור הזה ברצף. אז בעזרת השם נקרא, נסביר, נשלוף קצת דברים מהשרוול ויהיה בסדר. על הדרך גם אנחנו פה בודקים את תוכנת הקלטה החדשה של בית המדרש, אז אני מאוד מקווה שההקלטה תצא טוב, אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. נמשיך בכתוב ונסביר. הגעתי במאמר מהות חוכמת הקבלה בספר מתן תורה, או במאמרי הסולם, בגרסאות החדשות. שני סדרים קראנו והגענו לשמות מופשטים. דבר חזק מאוד. רבים סבורים שכל המילים והשמות הבאים בחוכמת הקבלה המה מין של שמות מופשטים. והוא מטעם היותה עוסקת באלוקיות ורוחניות שהם למעלה מן המקום והזמן, אשר אפילו אין הדמיון אינה שולטת שם. אין הדמיון הגשמי, היות והדמיון הגשמי נתון לתפיסה של זמן ומקום היעדר חילוף ותמורה, אז בעצם הוא לא יכול לתפוס דברים שהם מעבר למטריקס באופן רגיל. ומשום זה החליטו שכל המדובר בעניינים כאלה ודאי אינם אלא שמות מופשטים, או עוד יותר נשגבים ונעלים משמות מופשטים, בהיותם נשללים לגמרי מתחילתם מיסודות המדומים. דבר חזק, כי באמת הרוחניות היא מעבר לגשמיות, למציאות המדומה. אז אם ככה, מה הקשר שלה אלינו? לכאורה זה מופשט, כמו פילוסופיה. אולם זה אינו אמת, אלא לגמרי להפך. שאין הקבלה משתמשת בשמות וכינויים, זולת מבחינת הריאליות והממשיות שבהם. וזה כלל ברזל אצל כל חכמי הקבלה. כל מה שלא נשיג, לא נדעהו בשם. ומילה. מה זה השגה? התלבשות אור בכלי. הוא כותב. וכאן צריך שתדע שמילת השגה פירושה המדרגה הסופית שבהבנה. דהיינו אפשר להתלבש בכלי בצורה מלאה על כל בחינותיו. והוא נלקח מלשון כי תשיג ידך. דהיינו טרם שהדבר מתבהר לעיניים בהחלט הגמור, כמו שהיה תפוס בידיים, אין המקובלים מכנים אותו בשם השגה, אלא בכינויים אחרים כמו הבנה והשכלה וכדומה. ונתן לנו פה כלל מאוד מאוד מיוחד, אחד החוקים החשובים ביותר בחוכמת הקבלה. מה החוק החשוב הזה? כל מה שלא נשיג, לא נגדירו בשם ומילה. היות ואנחנו נבראים, אנחנו כלים, אנחנו רצון לקבל, אז חכמי הקבלה הם דיברו לא כמו פילוסופיה או תיאוריות, חס ושלום. הם דיברו מאמת נצחית, מהשגה רוחנית אלוקית שהייתה להם בנשמה, ברצון לקבל, שהתמלא באור האלוקי. לכן הם נקראים מקובלים, כי הם קיבלו את הדברים בהשגה ממעלה למטה וממטה למעלה. זה כלל ברזל, כי הקבלה היא נגד כל השקרים והאשליות והשדים והפילוסופיה. לכן כל המהות שלה היא דבר נצחי, אמיתי וקיים. הוא ייתן משל יפה תכף. לכן, מה שהמקובלים מדברים זה מה שהם השיגו. וזה דבר מאוד מיוחד.
והם השיגו את זה גם בעולם הרוחני, לא בעולם הגשמי, שעולם חולף כצל ואיננו, אלא מצד ההשגה הנצחית. הממשיות שבחוכמת הקבלה. אולם, גם במציאות הגשמית הערוכה נגד חושנו, נמצאים גם כן דברים ממשיים, אף על פי שאין להם שום תפיסה ודמיון בעצמותם, כמו האלקטרו והמגנט, כן, הכוח החשמלי, הכוח האלקטרומגנטי, המכונים בשם פלואידום. עם כל זה, מי זה יאמר שהשמות הללו אינם ממשיים, בשעה שאנו מכירים בסיפור גמור את פעולותיהם, ולא אכפת לנו כלל שאין לנו שום תפיסה בעצם הנושא. כן, מה זה חשמל באמת, אנרגיה, מישהו יודע מה זה? אף אחד לא יודע. אנחנו יודעים מה כוח של עבודה, זה ההגדרה. אנחנו יודעים מה ההתפעלות שלנו מזה. אם ככה זה לא משנה מה זה. מה שמשנה זה איך אני מתפעל מזה, מה אני משיג מזה. דהיינו האלקטרו בעצמותו. והיום גם שחוקרים במדע המתקדם רואים את זה, יש כל כך הרבה רובדים, ואפילו מי שחוקר משפיע על התוצאה של הניסוי. והשם הזה כל כך ממשי וקרוב אלינו, לא פחות ממה שהאילו נתפס לנו לגמרי בחושנו. עד שכל הילדים הקטנים מכירים את השם הזה של אלקטרו, כמו שהם מכירים את השמות לחם וסוכר וכדומה. כולם יודעים מה זה חשמל, אינטרנט. באמת חוכמה, מדהימה איך זה עובד, מעביר את האור, דרך סיבים אופטיים, דרך קרן לייזר, מתמירה את זה לאותות חשמליים, דבר מופלא. אנחנו רואים שזה מאוד, מאוד ממשי, אני מעביר לכם שידור חי. או הקרנת בכורה, אבל יש פה עניין. מה העניין הזה? אני אקרא לרגע, אני אקפוץ למאמר שנקרא חוכמת הקבלה והפילוסופיה, נקרא קטע שנקרא יסוד החומצי. יסוד החומצי. אולם באמת, גם הכוח כשלו עצמו נבחן לחומר אמיתי, לא פחות מכל שאר החומרים הגשמיים שבעולם המוחשי. ואף על פי שאין לו כל תמונה מוצגת לתפיסת החושים האנושיים, אין זה מוריד מערך החומר שהוא הכוח. כי אם תיקח את פרודת יסוד החמצן, אשר רוב החומרים שבעולם מורכבים ממנו, כדור הארץ, ועם כל זה כשתיקח בקבוק עם יסוד חמצן נקי, כשהוא עומד לעצמו, נקי משיתוף חומר אחר, הרי תמצאהו כמו בקבוק ריקן לגמרי, בלי שום תפיסה כלל, לאותו בחינה אוורירית לגמרי, שאין היד שולטת בו למישוש, ואין כל מראה שהעין שולט בו. לכאורה החמצן, והיום גם יש דברים יותר עדינים, בעולם הקוונטי, בחלקיקים האלמנטריים של החומר, אין לנו שום תפיסה, כאילו יכול שום ממשות בהם. ואם נסיר הפקק מהבקבוק ונריח בו, לא נמצא שום ריח של משהו, ואם ניתם אותו, לא נמצא בשום טעם, ואם נשימהו על מאזניים, לא ישקול יותר מהבקבוק הריקן, כמו כן המימן, שאין לו טעם, ריח או משקל. אבל כאשר נרכיב שני יסודות יחד, מיד יתהפכו לנוזל, והנה מים ראויים לשתייה, שיש בהם טעם ומשקל. ואם ניתן המים לתוך סיד בלתי קבוי, מיד יתערבבו המים בתוך הסיד ויהפכו נוזלים לחומר מוצק כמו הסיד עצמו. הרי שמן היסודות חמצן ומימן, שבהם עצמם אין שום תפיסה מוחשית כלל מצד חמשת החושים הגשמיים, מתהפכים להיות גוף מוצק, ולפי זה איך נחליט ונאמר על הכוחות הפועלים בטבע שאינם חומר גשמי, וכל זה רק בגלל שאינו מסודר כלפי הכרת החושים. בשעה שאנו רואים בעליל אשר רובם של החומרים המוחשיים שבמציאות נבנו מלכתחילה מיסוד החמצן, שאין החושים האנושיים מסוגלים לתפוס ולחוש אותו. ולא עוד, אלא שאפילו המציאות המוחשית, המוצק והנוזל, שמושגים בהחלט בעולמנו המוחשי, עלולים להפך לאוויר ועדים במידת חום מסוימת. כמו כן האווירים עלולים להפך למוצקים במידת קור מסוימת. ואם כן יש לתמוע איך יש לך נותן מה שאין בו. כי ראינו בעליל כל התמונות המוחשיות באים מיסודות שהם עצמם אינם מוחשיים. ואינם חומרים קיימים לעצמם. וכן כל התמונות הקבועות שאנו מכירים ועל ידיהם מגדירים את החומרים. אינם קבועים וקיימים כלל מסגולת עצמם, אלא רק פושטים צורה ולובשים צורה בהשפעת גורמים כמו קור וחום. אלא עיקר החומר הגשמי הוא הכוח שבהם.
אלא שאותם הכוחות עדיין לא נמצאו לנו בלבדם, כמו היסודות הכימיים. ויכול להיות שהתגלו לנו בזמן מן הזמנים, ובאמת התגלה יותר היום. גם בהיותם לבדם, כמו כל היסודות הכימיים שנתגלו לנו רק בזמן האחרון. זאת אומרת, אנחנו רואים, ויש פה רעיון מאוד יפה, אנחנו רואים שהיסודות שהם בעצם מבחינה גשמית מרכיבים את המציאות הגשמית, האטומים, המולקולות, במצבי צבירה מסוימים גם, הם מופשטים לחלוטין, אבל עם זה רואים שכל הממשיות בנויה רק עליהם ולא זולת. אומר אותו דבר ברוחניות. גם אם לכאורה נראה לך שהדברים מופשטים, זה רק בגלל שלא הגעת למצב צבירה תודעתי שאתה יכול להשיג ולהגשים את הדברים לתודעה שלך. אם תגיע למדרגה הזאת, אז הרוחניות תהיה לך מוחשית מאוד, מאוד מאוד. יותר מזה, הגשמיות היא אשליה, היא לא המוחשית. הרוחניות היא הכי מוחשית, רק אם אתה במצב צבירה של תודעה גשמית של זמן ומקום על ידי חילוף ותמורה. אז ברור שאתה לא תשיג רוחניות, כמו שלא משיג את החמצן. אלא צריך שהדבר, זה נקרא תן טל ומטר לברכה, שהדבר ירד לנו מהמופשט למוחש, לא למוחש בחמשת החושים, למוחש בחמשת החושים הרוחניים, שזה הדלת בחינות ושורשם, זה כוחות המסך. ואז בעצם המופשטות תהיה מאוד מוחשית, ובאמת זה, אני זוכר את זה גם על עצמי שהייתי ילד, זה קשה להבין את זה, כי כאילו האדם חושב שהרוחני זה המופשט, והגשמי זה המוחשי. לא, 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 הפוך. לזה לתינוקות, הרוחניות היא הממשות היחידה, והגשמיות היא רק הדמיה. לכן, אומר תדע, המקובלים דיברו מההשגה, לא ממופשטות. גם מה שהם מדברים מהעולמות, הם השיגו את זה ממטה למעלה, מצד הנשמות. ואפילו אם הם לא היו משיגים את זה עדיין ממטה למעלה, כל המציאות המוחשית הרוחנית, וגם הגשמית בסופו של דבר, מיוסדת על זה. בדיוק, כמו שכל הוויית המציאות הגשמית, מיוסדת על החלקיקים האלמנטריים של החומר, שהם בונים את כל המציאות. אנחנו רואים, יש כוחות בטבע, זה ד' כוחות יסוד, ג' כוחות יסוד, הם חיברו אותם יותר, מחפשים את הסימטריה של הטבע, המדע. זה נקרא הכוח אלקטרומגנטי, כוח המשיכה, כוח האינטראקציה, הכוח הגרעיני החלש גם הוא נקרא, והכוח החזק. האמת זה נמשך משורשים רוחניים, אני פחות רוצה להיכנס לזה שלא נגשים את הדברים, רואים שזה גם כנגד י' כו' כ'. יש את הכוח האלקטרומגנטי, יש את הגלאונים, שזה גם סוג של פוטונים, שהם מחזיקים את הקוורקים בעצם, שלא ייפרדו לעולם. ג' צבעים, כנגד ג' קווים, גם באטום, ימין, שמאל ואמצע, לא סתם. אלקטרון, פרוטון וניוטרון, שהוא בבחינת הקו האמצעי, שמאפשר להכל להתקיים. ואנחנו רואים שהכוחות בטבע שמופשטים לגמרי, היום זה כבר נקרא חלקיקים וירטואליים, הם בעצם מה שמרכיב לנו את המציאות. וככה זה בעולם הרוחני של האדם, הוא צריך להגיע למצב צבירה תודעתי של ממשות, וזה על ידי כוח המסך הוא עושה את זה. על ידי זיווג דאקאה. אנחנו רואים גם האטומי מימן בשמש, שהם מאוד מופשטים, אין להם טעם ולא ריח. על ידי זיווג דאקאה, שהשמש עושה עם האטומים, מייצרת לנו אנרגיה, מגלה לנו אנרגיה, שעל זה מתקיימים כל החיים בכדור הארץ. אז רק ברוחניות הזיווג הוא לא של אטומים, אלא הוא של רצונות ופרצופים, של תכונות בנשמה, כוחות בנשמה. וכמו שכביכול המציאות הגשמית מראה לנו שיש כל מיני זיווגים, רובם קורים גם באופן אוטומטי. אמנם אתה צריך לקחת את הזרע, לשתול אותו באדמה, אתה צריך קצת לקצור את החיטה. יש דברים שגם אתה לא צריך, אתה רק כותף מעץ, אבל יש דברים מצד השכלול, קוץ ודרדר, תצמיח, צריך לעשות קצת עבודה, אפילו הרבה לפעמים. אוקיי, יש מכונות היום,
לא משנה, אבל הרבה דברים בטבע באים מובנה. אבל אם ניכנס יותר פנימה, כל המציאות האינסופית והמופלאה שהמדע היום חוקר, בגשמיות עצמה, מאחורי הקלעים, דברים מדהימים לאין שיעור, כמה תהליכים יש מאחורי זה. אז שמה, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, ההגשמה קורית לנו אוטומטית, פחות או יותר. התפוח, אתה לא צריך להתעסק עכשיו בעולם הקוונטי כדי לראות תפוח. האמת שאתה כן מתעסק, אבל זה קורה לך אוטומטית. אתה לא צריך לעשות משהו בתודעה. המוח המדמה עושה לך את זה באופן אוטומטי. אבל ברוחניות הוא אמר שיש מדרגות. שם אתה צריך לעשות עבודה כדי להוציא מהכוח אל הפועל את הדברים. הרחבנו בזה גם בשיעור מתקדמים, שנקרא מבשרי אחזה אלוקה. תשלימו את זה שמה. שיעור אחד המאמרים הכבדים של בעל הסולם, ואני הרחבתי בנושא בהתאם למאמר. אני ממשיך לקרוא. ולא עוד, אלא אם תרצה להגיע מעט את כלי עיונך, הייתי אומר לך בדרך כלל אשר כמו שבבורא יתברך אין שום תפיסה והשגה כלל הוא כלל, למה אין בו השגה? מה זה השגה? התלבשות אור בכלי. מה זה כלי? רצון לקבל. בבורא אין רצון לקבל. לכן אין לנו השגה בבורא, ולעולם לא תהיה לנו. הבורא מחוץ לבורא. לא מעבר למציאות שלנו. אבל מה יש לנו, במה כן יש לנו השגה מלאה ושלמה וטובה? וגם הרחבנו בזה מבשרי אחזה אלוקה. במחשבת הבריאה, ברצונו להיטיב לנבראיו, זה נקרא אינסוף ברוך הוא. זה המקשר בינינו לבין עצמותו. מה זה עצמותו? אנחנו לא יודעים, כי הוא לא נברא. לעולם לא נדע גם. אגב, אנחנו גם לא יודעים מה זה עצמותנו, כי עצמותנו נמשכת יש מאין מהבורא. אבל אנחנו כן יודעים מה ההתפעלות שלנו מעצמותנו, מהאני שלנו. אבל זה נושא עמוק, הסברתי את זה בהרחבה, במאמר מבשרי אחזה אלוה. אבל מה שאנחנו משיגים מהבורא זה את ההטבה והמקום המשותף בינינו לבינו, זה נקרא גם השכינה הקדושה, מלכות האצילות, או זה נקרא אינסוף, ברוך הוא, שזה בעצם הרצונו להיטיב לנבראיו, זה נקודת הקשר הראשונית בינינו לבין הבורא, ואם נשיג אותה, זה ההשגה המלאה, לא צריך יותר מזה. אבל עם זאת, צריך להבין ולדעת ולהאמין, וזה אמונה, לא בקטע של אמונה דמיונית, בקטע שזה מחוץ להשגתנו כנבראים, שהבורא הוא לא נברא. לכן ככל אלו שאומרים שהבורא הוא סופר אורגניזם, והבורא צמצם את עצמו, ואין עוד מלבדו, ורק הוא צמצם את עצמו, ולא אותך, כי זה רק הוא, זה כפירה. אומר בעל הסולם, כותב את הדברים מאוד ברור, בפתיחה חוכמת הקבלה, בתלמוד 10 הספירות, בכל המקומות, השם בורא מתייחד רק על החידוש, דהיינו המצאת יש מאין. לכן, הבורא עצמותו אף פעם לא נשיג, אבל אמר שזה לא חסר לנו, כמו שלא חסר עליך אצבע שישית. אבל מה כן חסר לנו? להרגיש את האהבה ואת ההטבה האלוקית. וזה חייב ומותר להשיג, רק צריך לעשות תיקונים בשביל זה. אבל עם זאת, אומרים לך, תדע, אתה לא בורא, אתה נברא. לכן אין לך השגה בעצמותו. וחשוב להבין את זה, כי זה היסוד של כל המציאות, שיש את המקום הזה שהוא מחוץ לבריאה, שהוא נסתר, כמו עתיק, נעתק מהשגה. ויש לזה הרבה השלכות, כי יש צדדים שהם לא קשורים אלינו, הם באים מלמעלה, ויש את הצדדים שאנחנו שותפים. ואם אני חושב שהבורא הוא נברא, אז כל היסוד שלי של תפיסת והוויית המציאות הוא רעוע. לכן זה לא סתם להגיד אין לך השגה בבורא, יש לזה המון השלכות. כי אם אני אגיד שיש לי השגה בבורא, אז אני אומר שיש רצון לקבל לבורא. כי השגה זה נקרא הרצון לקבל שמתמלא מאור. ואז אין הבדל ביני לכאורה בין הבורא, ואז נגיע לעבודה זרה כמו תורות המזרח. או שנגיד שהבורא יתגשם כמו ישו, ואנחנו רואים שיש לזה המון השלכות. ואם נגיד את הדברים האלה, זה לא עניין שנגיד אותם בפה. אם זאת תהיה תפיסת המציאות שלנו, אז נהיה בחושך, טוב ובוא וחושך על פני תהום, ואף יותר גרוע מזה. לכן זה יסודות מאוד מדויקים, ויש לאנשים המון טעויות בתפיסת המציאות, ואז הם גם לא יכולים להגיע להשגה האלוקית, כי אז הם נהיים פילוסופים, כי הם חושבים שהם צריך להשיג את עצמותו,
או להבין את עצמותו כמו הפילוסופים, והם חושבים שהם הבורא, ואז הבורא נהיה נברא, אין התחלה לכלום, ונהיה טוב ובוהו שלם. אז הסברתי את זה בכללי בשיעור הראשון של קורס קבלה למתחיל. תשלימו את זה שמה כי זה נושא מאוד חשוב. אבל אומר לנו פה יסוד שאין השגה במהות של הדברים. ועוד אומר, ממש בשיעור הזה אין שום השגה בבחינה עצמית שבכל נבראיו. למה? כי אם היה לי השגה בזה, אז הייתי כמו בורא, ואין לי, זה מגיע מלמעלה, אני לא משיג את זה. אני יכול להשיג את המקום המשותף שלי בזה, את ההתפעלות שלי מזה, אבל לא את זה עצמו. מהות זה, מהו? אני לא משיג אותו. כמו תוהה. אין לי השגה בזה, זה מיוחס לעליון. ואפילו את הגשמיים שאנו מגששים בידינו, באופן אשר כל ההיכרות שלנו עם חברנו וקרובנו שבעולם המעשה שלפנינו, אינו יותר אלא רק היכרות של פעולות. דהיינו התפעלויות נפשיות או התפעלויות של החושים. כי באמת אין תמונה בחוץ. התמונה בתוכנו. המוח מקבל נגיד, גם בזה יש רובדים, אבל אם נגיד נבחר איזה רובד כדי שיהיה לנו מה לדבר, המוח מקבל את האור מבחוץ, ואז לפי הדמיון הגשמי שלו הוא מדמה את זה, ומצייר לאדם, מקרין לאדם את התמונה כאילו היא בחוץ. אבל אין באמת בחוץ. למה זה צריך להקרין את זה בחוץ? דיברנו מזה במקום אחר, שיהיה מקום משותף בין הבורא לנברא, זה נעשה בחוכמה נפלאה שנקראת וביד נביאים הדומה. כי אם זה היה בתוכנו רק, אז היינו נשארים בתוך עצמנו. אז הבורא עשה פלא מיוחד, שהמציאות מוקרנת לנו בחוץ, ואז זה נותן לנו יכולת להרגיש שותפים עם הבורא. ולמרות שהאור באמת לא משתנה, אלא רק אנחנו משתנים, והשינוי הוא רק בפנימיות שלנו, זה כן מוקרן לנו מבחוץ, כדי להרבות את השעשוע בין הבורא לנבראים, כמו אבא שמשתעשע בקשר שלו עם הילד, שהילד מביא לו ציור, ואבא לא צריך את זה באמת, אבל על ידי ההתפעלות שהאבא מראה לילד, הילד פשוט שמח, ויש ביניהם קשר של אהבה. אז זה שהמציאות מתראה בחוץ, זה נותן לנו בעצם מקום משותף בינינו לבין הבורא, ושלא נשאר רק בתוך עצמנו כמו חור שחור, שזה בחוכמה נפלאה. לכן זה נאמר, וביד נביאים הדמה. כי הדמיון הוא בתוכנו, הוא לא בחוץ. אין שום דבר שמשתנה בחוץ, האור לא משתנה אף פעם. אבל הבורא בחוכמה נפלאה עשה שזה ייראה לנו מבחוץ כדי להרבות את החשק והאהבה. אבל באמת הנשמות יודעות שאין שום שינוי במעציל. אני אבל לא שניתי. כי אם היה בשינוי, היה רצון לקבל. התמוטט לנו כל הבניין. הכל מבוסס על רצון לקבל. ואז נהיה כמו האלים של הברברים, של היוונים. רואים את הסיפורים שלהם. ועובדי עבודה זרה, מקדם והבעל. והיה להם תוהו ובוהו. למה? כי האלים שלהם היו מבוססים על דבר שהוא נברא, שיש לו רצון לקבל, ואז כל הבניין מתמוטט. אבל אנחנו, התפיסה שלנו מבוססת על הבורא האמיתי, שהוא מחוץ לבריאה, אחד יחיד ומיוחד, והוא אינו משתנה. אבל אם אני אגיד שהוא משתנה, אז הפכתי אותו לנברא. לכן אתם רואים שיש לדברים האלה השלכות מאוד מאוד חזקות על כל הוויית המציאות. ובאמת זה קצת קטע למתקדמים, ובכל זאת אני אקרא אותו. ממש בשיעור הזה אין לנו שום השגה בבחינה העצמית שבכל נבראיו. ואפילו את הגשמיים שאנו מגשים בידינו. כן, אני לא יודע מה זה אלקטרון, אני יודע מה ההתפעלות שלי מהאלקטרון. לא יודע מה זה חשמל, לא יודע מה זה אנרגיה, המדע גם לא יודע, הוא קורא לזה כוח של עבודה. אנחנו מבינים שהאנרגיה גורמת לתנועה בחומר, לחיים, אבל מה זה אנרגיה בלי חומר, מה זה צורה בלי חומר, אין לנו השגה. באופן אשר כל ההיכרות שלנו עם חברנו וקרובנו שבעולם המעשה שלפנינו, אינו יותר רק היכרות של פעולות. גם האור למשל, שגם האור עצמו הוא מגיע עם לבוש שנקרא כתר, אבל זה גם לבוש זך שאין לנו השגה בו. אבל נגיד האור בחלל, בין השמש לכדור הארץ, אם נדבר רק על האור הנראה לצורך המשל, לא רואים את האור, הופך שם הרבה אור, זה אותו אור שמגיע אלינו,
אבל זה חושך, קור, למה? אבל יש שם אור, כי אין שם כלים ממשיים, אז אין התפעלות ואין גילוי לאור. לכן, אנחנו מדברים מהיכרות של פעולות. מה זה היכרות של פעולות? מה שהתודעה והנשמה מתפעלת מהאור האלוקי, ולא מהאור האלוקי עצמו. המתפעלות ונולדות מתוך שיתוף של פגישת החושים שלנו עמהם. למה שיתוף? זה למתקדמים, אבל אני כן אגיד את זה. כי מצד אחד זה ההתפעלות שלי ככלי, כנשמה. מצד שני זה לא לגמרי האור עצמו, כי האור עצמו גם כבר מגיע עם לבוש, והוא חייב להגיע עם לבוש כדי שאני אוכל להשיג אותו. רק זה לבוש שהוא מסויך לאלוקות, ללבוש זך מאוד, שהוא דבר אלוקי, וגם בו אין לי השגה. אבל הלבוש הזה מאפשר לי להשיג את האור, כי אחרת לא הייתי יכול להשיג את האור, כי לא היה קשר בינינו, כי באמת האור של הבורא עצמו הוא מחוץ לבריאה. הוא דבר שהוא, אין לי שום השגה בו. אני משיג את האור שמתגלה אליי במחשבת הבריאה, שזה נקרא אור אינסוף. אבל את האור הזה אני משיג דרך לבושים. זה נקרא לבושי מוחין גם. הלבוש המוחין, הכללי של המציאות, זה נקרא מחשבת הבריאה, רצונו להיטיב לנבראיו. אז אני משיג את רצונו להיטיב לנבראיו, את האור האלוקי, דרך מחשבת הבריאה. דרך הבריאה. שזה בעצם משהו משותף. דרך הרצון שלי לקבל, ודרך האור שמגיע עם לבוש אלוקי, שממלא לי את הרצון לקבל. אז יש פה משהו משותף. וזה סוג של פלא באמת. כי אם זה היה אני, אז הייתי חור שחור. ואם זה היה רק האור, אין לי השגה. אז הבורא עשה לנו איזה משהו משותף. וזה בעצם נקרא אלוקות. המקום המשותף בין הבורא לנבראים. רק יש צדדים באלוקות שהם פועלים עליהם מלמעלה ואני לא שותף בהם. ואין לי השגה בהם גם. וההשגה שלי מתחילה מעולם הבריאה, ששם יש נשמות, נקודות דשג, בינה. ובאמת בינה היא המרכז התודעתי של הכל. כולם משתמשים במילה תודעה, אבל מה זה באמת תודעה? בחוכמת הקבלה. זה נקרא זד דבינה. יסות, הכלי לתפיסת המציאות. למה? כי זה מצד אחד שייך לבינה, שזה צד אלוקי גדול, וקשור לאלוקות ועולה לאלוקות. מצד שני זה קשור גם לגוף, לצד הרצון לקבל. זה בין לבין. זה מצד אחד קשור לאלוקות, מצד שני לנבראות. משהו מאוד מיוחד, שזה בעצם התודעה. המקום המשותף בין הבורא לבריאה. בין האלוקות לנבראות. אבל זה קצת חומר למתקדמים. שאלה נותנים לנו סיפור גמור, אף על פי שאין לנו שום תפיסה בעצם הנושא. דהיינו, זה לא משנה לי עכשיו שאני לא משיג באמת את הרמה הקוואטנית של הכוס קפה, ואני לא משיג אותה. אלא, אני שותה קפה, זה מה שחשוב לי. הלשון שלי מתפעלת מהטעם שבקפה, זה מספיק לי להטבה האלוקית. זה לא משנה שאני לא משיג את הכל, אין לי צורך בזה. אני משיג מה שאני צריך להשיג. ועוד יותר מזה, כי אפילו בעצמותך עצמך גם כן אין לך תפיסה, אין לך שום תפיסה והשגה בה. וכל מה שידוע לך מעצמותך עצמך אינו יותר אלא מהלך של פעולות הנמשכות מעצמותך. כן? אני משיג את האני שלי דרך צורות, דרך התפעלויות, דרך הרגשות, דרך דמיונות, דרך מחשבות, אבל את העצם של האני אני לא אשיג, כי זה בא מלמעלה, אין לי השגה בזה. אבל זה לא חסר לי. זה לא חסר להטבה האלוקית. מה חסר לי להטבה האלוקית? להיות בהשתוות הצורה, להשיג אהבה. אם אני אשיג את זה, זה הדבר המשותף להתחבר לאלוקות. יותר מזה אני לא צריך. מעתה תוכל להשכיל בנקל, אשר כל השמות והכינויים הבאים בספרי הקבלה, הם גם כן ריאליים וממשיים, אף על פי שאין לנו שום השגה בנושא. דהיינו באור עצמו, משום שיש לעוסקים בהם סיפור גמור של היכרות מלאה לשלמותה הסופית. דהיינו גם כן
רק היכרות של פעולות המתפעלות ונולדות מתוך שיתוף של האור העליון עם המשיגים אותו. אולם הוא די ומספיק לגמרי, כי זה הכלל, כלל, ברזל. כל המשוער ויוצא מהשגחתו יתברך לבוא לכלל מציאות לטבע הבריאה, הרי יש בו משום סיפוק מוחלט. כמו שלא יתעורר לאדם שום תביעה לאצבע שישית לכף ידו, כי 5 האצבעות מספיקות לנו בהחלט. עוד פעם, כל המשוער ויוצא מהשגחתו יתברך לבוא לכלל מציאות לטבע הבריאה, הרי יש בו משום סיפוק מוחלט. זאת אומרת, כל השמות הקדושים, הרי הקדוש ברוך הוא, הבורא, לא נקרא הוויה. הוויה זה רק גילוי מרכזי של הבורא בבריאה. הוא עצמו אין לו שם, כי שם זה השגה. אין לי השגה בו, הוא מעבר להשגה. אבל זה לא משנה, למה? כי ההשגה שלי היא במקום המשותף בינינו. וזה נקרא שמות הקודש, זה נקרא הספירות, זה נקרא גילוי האלוקות. מה שאנחנו אומרים בפתח אליהו, אנטו דאפקט 10 תיקונין וקרינלון 10 ספירן להנהגה בהון אלמין. ולימדנו את זה פעם, תראו את זה שמה. ולית מחשבת אביסבך כלל, אין לנו השגה באור, אלא בהתפעלות שלנו מהאור בתוך הבריאה. אבל זה לא חסר לנו, למה? כי המילוי והשלמות של הבריאה זה שיהיה גילוי השגחה וגילוי מחשבת הבריאה בצורה שלמה. ובעניין הזה יש לנו סיפוק מוחלט. למה? כי יש לנו השגה מלאה בזה לפי מה שאנחנו צריכים. אבל להשיג את הבורא עצמו זה סתם דמיונות, סתם פילוסופיה, כי ממילא אין לך מציאות כזאת. אבל מה יש לך מציאות? להשיג את האהבה ואת המקום המשותף בינך לבין הבורא. שזה נקרא מחשבת הבריאה, רצונו להיטיב לנבראיו. ושם כל העבודה. ויותר מזה, רוב העבודה שלנו היא גם לא ברצון לקבל, כי זה בא מלמעלה, אלא בלהגיע לאהבה ויראת הרוממות. הכל בידי שמיים, דהיינו ביד התכלית, חוץ מיראת שמיים. וזה בדיוק מה שמוטל עלינו. אוקיי, הסברנו, השיעור קצת יצא למתקדמים, אבל זה רוח המאמר, אז היה חשוב להסביר את זה, כי אני הולך על פי המאמר, ועכשיו נסביר קצת יסודות בחוכמת הקבלה והעולמות. אוקיי. נצייר היום קצת. בהמשך לשיעור הקודם, אנחנו פה ממשיכים מעולמות הביאה. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ביאה דקדושה, ביאה דטומאה. מהות הקליפות שהם רוצים לקבל בעל מנת לקבל. יש אמרי קליפות שהם רוצים לקבל בעל מנת לקבל, ויש קליפות שהם רוצים להשפיע בעל מנת לקבל. מה זה אומר? שכל מה שהם עושים, זה לא משנה אם זה תורה או מצוות, אם זה עזרה לזולת, הכוונה שלהם לקבל תענוג מזה, והם לא באמת חושבים על השפעה. עכשיו, כשהם עושים את זה, הם בשינוי צורה מהבורא. עכשיו, כל הרצונות האלה קיימים בביאה דטומאה, שזה הכלים גם שנשברו בשבירת הכלים. כלים שבורים. זה כלים רוחניים שאנחנו צריכים לתקן. ופה זה הרצונות המתוקנים. מחטא אדם הראשון נהיה סוג של ערבוב פה, ובעצם מה שהיה מתוקן גם נפל לקליפות, ואנחנו בעצם צריכים לברר את הרפ"ח ניצוצין, ולעלות מהקדושה
מהטומאה את הדברים לקדושה, ולאט לאט להחזיר את הסדר על מקומו. שפה זה התודעה הגשמית, המטריקס, מה שדיברנו, המראה הגשמית, עולם הצעצועים, פינוקיו וכל מה שתרצו. עולם האשליה כמובן. מה זה החומר ואנטי חומר? הסברתי בשיעור הקודם, תשלימו את זה שמה. רוחני, חומר רוחני, חומר רוחני, חומר רוחני. פה הצורה, צורה של קדושה, צורה מתוקנת. פה היא פחות, אבל בהתאם למדרגה. ופה החומר הוא רוחני, אבל הצורה היא מקולקלת, היא אשליה. למה? כי הצורה שלהם זה כלים שהם נפרדים מהבורא. למה הם נפרדים מהבורא? מהדבקות בבורא הכוונה. כי הם רוצים לקבל אך ורק לעצמם. זה מייצג השתוקקויות מאוד גדולות באדם. חלקם אתם מכירים קצת פה במראה, כמו תאווה, כבוד, כסף, אבל זה פירורים. הרצונות הגבוהים הם נמצאים בעולם הרוחני, כמו שהסברנו בשיעור הקודם, מעבר לזמן ומקום. כי הגשמיות היא מכילה פירורים, אבל הרצונות הגדולים באמת הם בעולם הרוחני. כמו שהרחבתי, כדאי להשלים את זה בשיעור הקודם. ופה גם החומר וגם הצורה הם אשליה. למה? כי החומר הוא חומר גשמי של זמן ומקום על ידי חילוף ותמורה שהוא לא קיים בכלל. וגם הצורה עצמה שבאה עם החומר הזה ודאי היא אשליה, אפילו פה היא אשליה, הכל שכן פה. אבל פה גם החומר הוא אשליה במטריקס. פה החומר הוא לא אשליה, החומר הוא אמיתי. למה? כי הוא מעבר לזמן ומקום, הוא מייצג כלים אמיתיים. אבל הצורה שלו מקולקלת, צריך לתקן. עכשיו, נחזור תכף לציור. יש צדדים מלמעלה שהם מתוקנים, זה אוצר הנשמות, אנחנו לא פוגמים בזה, אבל אנחנו מדברים מהמקום שאנחנו צריכים לתקן. כי אין אדם מתקן מה שאין בו. עכשיו, רגע. כן, התורה ומצוות שהאדם מקיים, פה נקראים תרי"ג גיטין. תורה ומצוות. זה כנגד רמ"ח ושס"ה, שזה האיברים של הגוף של האדם. שאנחנו מקיימים אותם פה בתודעה הגשמית, אגב, חייב לקיים מצוות כדי להתקדם רוחנית, אפשר להתחיל בלי, או בקצב מסוים, אבל כדי להגיע למדרגות האלוקיות, חייב את המצוות, כי זה הצינור. אם אדם על מצווה של תפילין גשמית או שבת גשמית לא יכול להתגבר ולפעול אותה למען הבורא, איך ייתנו לו את האור הרוחני של המצווה? אם על תאווה קטנה שלא להדליק אש בשבת הוא לא יכול להתגבר, או טלוויזיה, איך ייתנו לו אור אלוקי מעבר לזמן ומקום? בחיים לא ייתנו לו. אבל מצד שני אפשר להתחיל תהליך, זה בסדר. אנחנו לא אומרים, אני גם לא אומר, באופן מאוד ברור אפילו, לא, אם אתה לא זה, כי המצוות אל תלמד קבלה, לא, תלמד ותכוון שהמאור שבה יחזיר אותך למוטב, שנאמר כל הלומד על מנת לעשות, מספיקים בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, כמובן מדובר מבחינה רוחנית, אבל לעשות הכוונה כלים רוחניים פה כדי לקבל את האור, אבל מדובר גם כפשוטו בעולם העשייה, זאת אומרת, אם תכוון, המאור שבה ייתן לך את הכוח לאט לאט להוסיף מצוות גשמיות ממש. עכשיו, המצווה הגשמית היא רק איזה פתח לפה. פה המצוות האמיתיות נמצאות, זה נקרא תרי"ג פיקודין. גם פה כמובן זה יחסי, גם פה יש עיתין. זה דבר שהוא יחסי, אבל
פה המצוות הן כאילו באשליה הגשמית, תפילין, ציצית, אבל בעצם דרך, היות והצורה של המצוות, פה, היא כמו הצורה הרוחנית של המצווה. מה, סתם לוקחים אור של בהמה, וצובעים את התפילין בשחור, והספר תורה מקלף, שזה בחינת עשייה, ודווקא מעשייה ולא ממקום אחר. זה המצוות, והכשרות, זה הכל בחוכמה עצומה, זה לא סתם. אבל כשאני מקיים פה את המצוות, בגלל שהם בנויים כדמיון לעולם הרוחני, אז זה כמו אנטנה שעוזרת לי להתקשר למציאות הרוחנית. ואז לאט לאט אני מקבל כוחות ואורות מפה. בהתחלה אני לא מרגיש כלום במצוות. למה? כי אני מאוד רחוק, אני עושה אותם על מנת לקבל, אני עושה אותם מצד הקליפות, אז יש עליהם צמצום גדול. אם ייתנו לי אור במצוות, אני ארצה את המצוות לאנוכיות שלי. עכשיו, יש מצב שכן נותנים אור למצוות, אבל אור מאוד מאוד קטן, נעיר ודקיק דדקיק, שזה כשהאדם פועל שלא לשמה או בבחינת נשים וקטנים, שקטן זה נקרא שאין לו חשיבות בדברים אמיתיים, מעבר לזמן ומקום, והנקבה זה בחינת נקב בה, שהיא מרגישה רק כאן ועכשיו למלות החיסרון. אז יש טיפה התלהבות במצוות, אבל אחרי זה לוקחים את זה לאדם. עכשיו, עוד ציור. עכשיו, הצילות הוא גם עכשיו כולו אלוקות, כי הנשמות מתחילות מעולם הבריאה, משם ההשגה שלנו מתחילה. עכשיו, יש, אמרנו, ביה דקדושה, ביה דטומאה. עכשיו, יש ג' קליפות הטמאות, אולי, כן, נעשה את זה, נעשה את זה עוד פעם. אצלי השעה פה 2 בלילה, אז אני קצת עייף. יש את ביה דקדושה, דהיינו בריאה יצירה עשייה דקדושה, בריאה יצירה עשייה דטומאה, יש קליפת נוגה, טוב ורע, ויש ג' קליפות הטמאות, שאלה כוחות ורצונות בתודעה הרוחנית של האדם, יש להם גם התבטאות בגשמיות כמובן, כל מה שאנחנו מכירים פה. למה למשל התורה אמרה לא לאכול לא כשר? כי הבהמה לא כשרה, למשל היא טורפת. אז מאחורי הדבר הגשמי בעצם יש איזו תכונה, איזה כוח נפשי של טומאה, של רצון אנוכי. ואם אני אוכל את הבהמה לא כשרה, זה מגרה בי את הצד המקולקל הזה. אז כל הכשרות זה חוכמה מאוד מאוד גבוהה, כדי להתאים את התודעה שלי למציאות הרוחנית. לא אוכלים תולעים, דברים שהם באים מהארציות, זה הכל סודות עליונים, זה לא סתם ככה. רק כמובן, רק לא לאכול בגשמיות, זה התחלה מאוד טובה והיא חובה, אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים גם בעולם הרוחני לא לאכול טומאה. ופה לא תמיד אנחנו עושים את זה נכון. אנחנו חושבים שאם במטריקס, שהמטריקס יותר למטה, אכלנו כשר, זהו נגמר התיקון שלנו, נקבל עולם הבא. זה אמרנו לנשים וקטנים אומרים. לא. אתה מתחיל את העבודה במטריקס, אבל העבודה האמיתית היא בעולם הרוחני. עכשיו, בעצם, אנחנו עיקר העבודה שלנו פה. אנחנו מסירים את ג' קליפות הטמאות שלא יפריע לנו, בדרך כלל, כי הם גורמים לנו לרצות רצונות גדולים שאנחנו לא יכולים לתקן, ואז זה גורם לנו להישבר. לכן לא אוכלים חזיר למשל, כי אין לנו את הכוח לתקן אותו. לעתיד לבוא יחזור, מלשון אור חוזר. וקליפת נוגה מייצגת את הדברים שאנחנו יכולים לברר, שזה מצוות עשה, גם כנגד מצוות עשה, שזה בעצם מייצג את הרצונות שאנחנו יכולים לקבל בהם תענוג דקדושה אחרי שנתקן את הכלים. וג' קליפות הטמאות זה כנגד מצוות לא תעשה. למה?
כי העבודה פה היא בתחייה, בשמירה, כי אין לנו אפשרות לקבל פה את התענוג. כרגע, אחר כך נוכל גם לקבל פה. כרגע אם נקבל פה זה יגרום לנו לאנוכיות גדולה. עכשיו, יש את המטריקס, פה קל, גם קשה, אבל נגיד מאדם חזר בתשובה, קיבל אורות, בהתחלה הוא מתחזק, מתחיל קיים מצוות, זורם, יש לו כוחות, קל לו, אבל כשמעלים אותו קצת לעולם הרוחני שיתקן עוד, פתאום נהיה לו קשה. וזה גם מסביר, לא בכל המקרים, אבל בחלק מהמקרים, למה האדם פתאום יורד מהדעת, למה קשה לו, כי הפגישו אותו פתאום עם הדברים הגבוהים יותר, ואולי החזק מספיק. אבל עשו את זה כדי לאמן אותו, כי לא רוצים לתת לו את ההטבה במטריקס. המטריקס זה פירורי פירורים. מה יש לך? יחסי אישות, גלידה, עוד כפית סוכר, 50 כפיות סוכר תשים בכוס תה. זה לא ישנה לך, למה? כי כל האיכות של המטריקס היא אור הנפש דנפש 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 לתחתית עולם העשייה, שהאיכות שלו היא של גרם. אבל אם האדם עולה לרוחנית, האיכות פה פתאום היא קילו נפשי. זה משחק אחר לגמרי. אבל גם אם הוא ישים 50 גרם, זה לא משתווה לקילו אחד. כל הספקטרום של תחתית העולם העשייה, אוקיי, תהיה עם 1,000 נשים, כמה אתה יכול לגרד מזה? אבל אם תהיה לך אהבה אחת קטנה, זה שווה כמו 1,000,000 נשים. למה? כי זה איכות של מציאות רוחנית אחרת לגמרי. זה כמו להשוות גרגיר חול ליהלום. אבל האדם בהתחלה רק פה, אז הוא לא מבין. ככל שהוא מתפתח, הוא משיג. כמו שהאדם ברברי לא מבין מה זה אהבה, מבין מה זה חלילה לאנוס, לבזוז, לקחת בכוח. עד כדי כך הוא בזוי. אבל כשהוא מתפתח, הוא פתאום רוצה אהבה, התחברות. ורואים גם האנושות התפתחה בעניין הזה. אוקיי. עוד חלוקה מהציור הקודם, ואני מזכיר שהמטרה שלנו לא להיות במטריקס, כי פה משחקים בצעצועים, המטרה שלנו לעלות מעל המטריקס, ושם העבודה האמיתית, אבל זה פותחים לנו לפי המדרגה, כל פעם מגלים לנו פאזל אחר מהנשמה, לתקן על פי המדרגה הרוחנית שלנו. עכשיו, פה כביכול כולו רע, לא לגמרי כי אין דבר כזה באמת, אבל זאת ההרגשה. רואים אנשים מתים, חס ושלום, מהם אלה אנשים נפטרו, אז הרבה דתיים אומרים, זה תיקון, זה לטובה. באמת אנחנו מסתכלים על זה כאילו מפה, אז קל לנו לקבל. אבל אם נסתכל רק מהמטריקס, רואים בורא חס ושלום, רוצח אנשים. רואים בשואה, הבורא, הרג 6 מיליון יהודים, הרי אין עוד מלבדו, זה לא היטלר, זה הבורא. אז רואים שמסתכלים מהתודעה הגשמית, רואים כולו רע בהשגחה. וזה לא סתם, זה גם נועד להכריח אותנו לעלות למעלה, אחרת היינו נתקעים פה. פה רובו רע, מיעוטו טוב. כאן חצי חצי. באופן כללי, כאן רובו טוב, מיעוטו רע, וכאן כולו טוב. כולו טוב. לא יגורך רע. עכשיו, פה יש עליית עולמות. זאת אומרת, בשבת עולים לפה, לפי כמה שאפשר, ואז מרגישים את המיעוט טוב הזה מתחזק. זה מסביר גם את מעלת השבת. אבל בימי החול, לא, המיעוטו טוב מורגש קצת ורובו רע. מה זה אומר? מיעוטו טוב שההשגחה האלוקית היא מוסתרת ומרגישים אותה מעט. ורוב המציאות היא מרגישה לא שלמה. עכשיו, יש מצב שהאדם בהשראה אלוקית קבועה, אז הוא כל הזמן מבחינת שבת. אז הוא מרגיש, אפילו שהוא בעשייה, ואגב פה זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, הוא מרגיש טוב כל הזמן, אבל יבעטו בו מתישהו מפה ויחזירו אותו לפה כדי שיתקן. עכשיו, אני קצר בזמן, אז אני תכף אסיים לצערי, כי אני גם מעביר את הקורס, אבל אני גם עושה ניסוי פה למערכת הקלטה החדשה בבית המדרש, ותכף יש פה שיעור אחר, אז אני חייב לסיים, אבל אני אשתדל להספיק מה שאני יכול. אז זה גם נקרא לא לשמה, ויש פה ברורים ותיקונים שאנחנו עושים. עכשיו כל פעם האדם מתקן, עולה, מתקן, עולה. עכשיו גם פה במטריקס,
נותנים לנו קצת, מנצנצים לנו קצת מלמעלה, בא והולך, כדי לגרות אותנו להתקדם. אבל כדי להישאר פה חייב כוחות רוחניים של מסך, של השתוות הצורה לבורא. אם לא, בועטים אותנו ישר למטריקס. אוקיי, הציור נהיה כבר רב. עוד נקודה. ובזה נסיים לצערי. היות והרבה לאחרונה, כולל משיחיים יהודיים וכל מיני נוצרים, משתמשים בקבלה ובזוהר לפרסם את הברית החדשה, השם ישמור, ועוד הרבה דברים, ואגב זה בגללנו שאנחנו לא מפיצים את חוכמת האמת מספיק. אני אסביר טיפה על הקליפות הרוחניות של הנצרות, עד כמה שאני אספיק. התיקון הוא, הרצונות מחולקים למקבל בעל מנת להשפיע, שזה הישראלי, יהודי, בעיקר ישראלי, אבל באופן כללי. ויש, פה זה למעלה, זה מצד הצילות, גם פרעה הוא שם קדוש בהצילות, אז אל תתייחסו כרגע להשוואה. פה זה משפיע על מנת להשפיע, ופה זה מקבל על מנת לקבל. או מצד התכלית, עכשיו, הדתות האלה הם השורש לרוב הדתות, אגב, לא סתם, זה נמשך משורשים רוחניים, רק מצד הקליפה של השורש הרוחני. אצלהם זה מתבטא במקום החיצוני כמשפיע על מנת לקבל. כמובן, הם גנבו מאיתנו, וככה זה תמיד, הכל יונקים ממשה ומתורתנו, כי היא המציאות האמיתית, כמו טבע הקליפה בעולם הרוחני. משפיע על מנת לקבל, ופה זה מקבל בעל מנת לקבל. מה הם אומרים מצד הקליפה שבהם? הם אפילו לא יודעים למה. זה תלוי אם אני מסתכל מצד הטבע או מצד התיקון. קליפת השמאל אומרת, היות והרצון לקבל הוא רע, אז אני צריך להכות בו, להעניש אותו, להתעלל בו, להכות בו, לשרוף אותו. זה מה שהם אומרים. הם מנסים לתקן את זה מצד ביטול הרצון. פה הם עושים משהו אחר. הם, בחינת אברהם אבינו, בחינת חסד, רק זה הקליפה שבאברהם אבינו, זה נקרא ישמעאל. הם משפיעים על מנת לקבל. ככה זה מתראה פה, הקליפה הזאת. עכשיו, לא זה יכול להביא את התיקון, ולא זה יכול להביא את התיקון. זה טוב להם אם הם לא עובדים עבודה זרה. למשל, הזוהר אומר, באמת האסלאם לא עובדים עבודה זרה בעניין הזה. מותר להיכנס למסגד. פה הם יותר מתוקנים, וזה גם מסביר למה, כי הם מתעסקים ברצון יותר זך יותר. ברצון לקבל מנת לקבל, זה תמיד נוטה לעבודה זרה, וזה לא סתם הם עובדים עבודה זרה. מה גם הם אומרים שכמובן התווספו לזה עוד קליפות בהמשך, אבל הם אומרים שהבורא יתגשם, ועוד הרבה טעויות קשות, וגם יש את תורות המזרח, שהם באופן דומה, חושבים שהבורא נברא, ואחרי זה חוזרים להיות אור, וזה ממש לא נכון, כי
אנחנו אף פעם לא נהיה אור, אנחנו רצון לקבל, נבראים, אנחנו לא רק כמו האור, גם הם במזרח למשל רוצים להיות משפיע על מנת להשפיע, אבל מצד האור כאילו. באסלאם הם לא רוצים להיות משפיע על מנת להשפיע מצד האור, אלא מצד הכלי. אבל זה גם לא נכון. למה? כי אתה צריך לקבל בעל מנת להשפיע, כמו יהודי. עכשיו, מה אנחנו אומרים? צריך לקבל בעל מנת להשפיע, רק אני עושה את זה בשלבים. איך? על ידי שאני דוחה את הרצון לקבל מנת לקבל, מסיר אותו ממני, לא משאיר אותו ומכה אותו, מסיר אותו ממני, אבל פועל במשפיע בעל מנת להשפיע, וגם יש שבת שבה אני בבחינת מקבל מנת להשפיע. זאת אומרת, היהדות היא קו אמצעי. היא כוללת את הכל, אבל בצורה מתוקנת, בלי הקליפות והעבודה זרה. שזה ימין, שמאל ואמצע. בקליפת ישמעאל זה מתבטא כקליפה, כמשפיע מנת לקבל, ואצלם זה מתבטא כמקבל בעל מנת לקבל. לכן זה לא נכון, וזה לא נכון. זה נכון להם, אם הם תומכים בישראל. וזה נכון גם להם, אם הם תומכים בישראל ולא עובדים עבודה זרה. כי עובדה שהם היו בימי קדם ברברים ופגנים ובוזזים, ולכאורה זה כן שינה אותם. אז במקום לעבוד 100 עבודות זרות, כמו שהרמב"ם גם מדבר על זה, הרב קוק, אז הם עובדים עבודה זרה אחת. זה עדיין חמור ביותר. למה אני מדבר על זה אבל? כי הרבה מרצים מלמדים את הקבלה בדומה לנצרות, ומשתמשים בקבלה לגשמיות, וזה נזק מאוד גדול, וגם הם בעצמם עכשיו מפרסמים אפילו על המילה קבלה, את השטויות שלהם. לכן רציתי להראות את הטעויות שבדתות. עכשיו, היה שאלה ששאלו אותי בשיעור, בעל הסולם אומר שלעתיד לבוא כל דת תמשיך בדרכה, שזה לא נכון אגב, אז הסברתי שהיא לא תמשיך בדרכה, כי אסור לעבוד עבודה זרה. אבל אם היא תסיר את הקליפה ממנה, כמו למשל שהם לא יעבדו עבודה זרה, והם יתמכו בישראל, אז הם יוכלו להמשיך בדרכם עד זמן מסוים, ואז לתמוך בישראל, ועם ישראל יעשו את העבודה האמיתית, ואז נהיה אור לגויים, והם יבואו מאיתנו לקבל תורה. זה נקרא כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. וזה הדבר השלם. אני קצת מיהרתי פה כי אני קצר בזמן, אז אני מתנצל, אבל זה בעצם הרעיון. לכן היהדות היא התורה האמיתית, כי היא מייצגת את הקדושה. אבל גם ביהדות יש את ההתכללות של קליפת הימין, זה נקרא סיגא דדאבה, ואת קליפת השמאל, שזה קליפת הכסף, דיחיספה. או הפוך, זה תלוי איך מסתכלים על זה. מה זה למשל ביהדות שאני פועל כמו קליפת האסלאם? הם רק הקרנה, הם רק סמל, אבל עיקר הקליפות הם בתוכי, האדם עולם קטן, שהיהודי משפיע בעל מנת לקבל, או מקבל בעל מנת לקבל, דהיינו שהוא מקיים תורה ומצוות כדי לקבל בעל מנת לקבל, או שהוא מקיים תורה ומצוות כדי להשפיע בעל מנת לקבל, או שהוא משתמש בתורה רק לנוחיות שלו, או לעולם הבא, או לעולם הזה, או לעולם הבא, וכו' וכו'. אז הוא בעצם מגדיל בתוכו את הקליפות האלה, ואז הוא גם מגדיל אותם בעולם. רואים גם במלחמות, תמיד שהם הלכו להילחם לשם שמיים, למען הפנימיות, היה להם השגחה אלוקית שעזרה להם להינצל במלחמות. אבל שהם היו בתומה, באנוכיות, תמיד הפסידו והיו אנשים קשים וגלויות קשות. הר הבית, גם לא שלנו, הם לא סתם בהר הבית, הזוהר אמר שהם יהיו שם. כי אנחנו פועלים הרבה כמשפיע על מנת לקבל, ואז אנחנו מחזקים אותם והם שולטים על הר הבית. כדי לקבל את הר הבית, אנחנו צריכים לפעול כמשפיע בעל מנת להשפיע, ואז כמקבל בעל מנת להשפיע. ועד שלא נעשה את זה, לא נקבל את הר הבית, שזה בהר המוריה, הר של יראת הרוממות, שזה הלב של ארץ ישראל, לא נוכל לקבל אותו. לכן, גם אם נילחם בהם, זה לא יעזור. יבואו מיליון, הבורא ישלח אותם מתחתית האדמה, זה לא משנה לו. הוא רוצה שנתקן את התיקון הרוחני. אם לא נעשה את זה, הם יבואו לגרות אותנו לעשות את זה. זאת אומרת, אם אנחנו מחזקים את הקליפות האלה בעולם הרוחני, אז שולחים אותם למטריקס לעורר אותנו, כדי שנבין לעשות את התיקון פה. אם נעשה את התיקון פה, זה גם ישפיע על המטריקס. אנחנו לא עושים את התיקון פה כדי שישפיע על המטריקס, אלא כדי שנעשה את התיקון האמיתי. אבל זה גם באופן כללי ישפיע על המטריקס. למה? כדי לאפשר לנו לעשות עבודה פה ושלא נהיה טרודים במטריקס.
זה אחת הסיבות שנתנו לנו את ארץ ישראל, שזה באמת נס ופלא גדול. למה? כדי שנהיה פנויים. אבל אם אנחנו משתמשים בארץ ישראל לא בשביל התיקון, אז היא ארץ אוכלת יושביה, היא תביא לנו אסונות. דברים מאוד קשים, כמו שמדובר גם באחרית הימים, דברים נוראיים. הוא מדבר אפילו על פצצות אטום ומימן. אין בגשמיות ואין ברוחניות. מה זה פצצת אטום ברוחניות? אולי אני אסביר לכם בשיעור הבא. לכן, העבודה שלנו היא כך. אוקיי, אני צריך לסיים, אז אני אסכם בקצרה את השיעור. יש את עולמות הביאה דקדושה, הביאה דטומאה. אנחנו אומרים ביאה בעצם, כי הצילות לא יגורך רע, אין בו טומאה. ממש. אלא יש מהן משהו ביניים, שאנחנו קוראים לו בחינת הצילות, כי הוא כאילו מכין אותנו להצילות, אז זה מיוחס לביאה, כי עולם הצילות כולו טוב. יש את המטריקס, אנחנו מתאמנים דרך המטריקס, לפי זה מטפטפים לנו אורות רוחניים ורצונות רוחניים מלמעלה, ומקדמים אותנו. יש ג' קליפות הטמעות, ויש קליפת נוגה. עיקר העבודה היא בקליפת נוגה, להגדיל את הטוב שבנוגה, ולהתנתק מג' קליפות הטמעות. הצד הרע שבנוגה יכול ליפול לג' קליפות הטמעות, וזה גורם לקלקולים והנזקים בעולם. אמרנו שיש ג' דתות, כנגד ג' מצבים. יש את הדעת של קליפת הימין, של קליפת השמאל, ויש את היהדות שהיא באה לתקן את כל הקליפות. באמת האסלאם והנצרות הם הדתות הכלליות, כי הם מייצגים את הקליפות האלה בעולם הרוחני. פה זה רק ענף, אבל יש עוד הרבה קליפות שהן ענפי קליפות. אבל למה הם באמת הדתות הגדולות בעולם? זה לא סתם ככה, זה נמשך משורשים רוחניים, כי זה הקליפות העיקריות, קליפת הימין, קליפת האהבה וקליפת היראה. כשאנחנו נעשה את העבודה הפנימית האמיתית, בעולם הרוחני, אולי משל טוב, מי שראה את מטריקס, מי ניצח במטריקס? מי שנלחם בזקיפים, ברובוטים, או ניאו ניצח שהוא נלחם בתוכנה? ניאו ניצח. אותו דבר פה, עם ישראל, הוא צריך להכניע את שרו של עשיו, ואז גם עשיו נופל. לכן, אותו דבר פה, אנחנו צריכים לעשות את התיקון הרוחני שלנו, ואז גם נתקן את כל המציאות. אבל אם אנחנו משחקים רק במטריקס, וזורקים את העולם הרוחני, לא רק שאנחנו לא מתקנים, אלא המציאות תביא לנו מטריקס כזה קשה כדי להעיר אותנו. ותזכרו שאמרנו שבעולם העשייה, תחתית עולם העשייה, כביכול כולו רע. קשה מאוד לראות את ההשגחה האלוקית שם. ורואים, היה לנו את השואה, דברים מאוד קשים, שקשה לראות את האלוקות. אי אפשר לראות אפילו את האלוקות אם מסתכלים מהתחתית. אם מסתכלים מלמעלה יותר, אז רואים על פי המדרגה. לכן חשוב באמת שנעשה עבודה רוחנית, כדי שלא ייתנו לנו מכות במטריקס. לא כי המכות במטריקס הם העניין, למרות שאנחנו מאוד מתפעלים מהם, אלא כי אנחנו חייבים להגיע לתכלית, לקבל את ההטבה האלוקית. אוקיי, אני חייב לסיים. תודה רבה. בעזרת השם נעשה ונצליח, ונמשיך פעם הבאה. אמן ואמן. כל טוב ותודה. שלום וברכה. אנחנו בקורס קבלה למתחיל. שיעור ד' קדושה וקליפות, ישראל והאומות. יכול להיות שהעיניים שלי בצבע קצת שונה, כי אני אלתרתי את ההקלטה מהבית, בגלל המצב הביטחוני, כל רגע יש פה אזעקות. אני ברמת גן, יכול להיות שאני באמצע, בגלל זה גם לא שידור, נצטרך לרדת לחדר מדרגות. אז נקווה שאני אוכל להעביר את השיעור בשלום וברצף. אבל חשוב לי להעביר את השיעור הזה, גם לעילוי נשמת סבי, שנפטר בשבועות, וגם לשמירה והגנת עם ישראל. בעזרת השם נעשה ונצליח. אני רוצה להמשיך את מה שדיברתי פעם קודמת, השעה מאוחרת, וגם אנחנו לא הכי מרוכזים מכל הבלגן, אבל אנחנו כן רוצים לעשות את השיעור בכל זאת. אז בעזרת השם נעשה ונצליח. כהרגלנו אני קורא את המאמר, מסביר יסודות, אני אקרא קצר פעם, ואז נלך ליסודות, נסביר, נצייר, עם הציור שארגנו לנו פה באופן זמני. בעזרת השם נעשה ונצליח. אוקיי, אני ממשיך במתן תורה, מהות חוכמת הקבלה. נקרא קטע, ונחזור לרגילות.
אכן מובן לכל בין היגיון שבמקום שאנו עוסקים בדבר רוחני, ואין צריך לומר עם אלוקיות, אין לנו שם שום מילות ואותיות להגות בהם. שהרי כל אוצר המילים שלנו אינו אלא הרכבות מאותיות הדמיון והחושים, ואפילו הגשמים. ואיך אפשר להסתייע עמהם במקום שאינו נוהג שם לגמרי מבחינת דמיונות וחושים? כי אפילו אם ניקח את המילה הדקה ביותר שאפשר להשתמש בה. במקומות הללו דהיינו המילה אור, עליון, או אפילו אור פשוט. הרי זה גם כן דבר מדומה, ומשאל מאור השמש, או אור הנר, או אור מורגש של נחת רוח המופיע באדם בזמן המצאה חדשה של התרת איזה ספק. ואיך ייתכן להשתמש עמהם במקום רוחני ודרכים אלוקיים? כי לא יציעו אל המעיינים אלא דברי שווא וכזב. היות וכל הרוחניות מתעסקת באלוקיות שהיא מעבר לזמן ומקום היעדר חילוף ותמורה. וכל ההוויה של המציאות הגשמית מתעסקת בזמן ומקום היעדר חילוף ותמורה, קיטועים, פירודים, והאלוקות זה אחדות, זה נצח. אז איך אני יכול לקחת מדבר כזה ולדבר על דבר כזה? זה לא אותו שפה, לכאורה. ולמה זה דברי שווא וכזב? כמו גם שרואים הרבה עושים עם הקבלה. היות, ואני לא יכול ללמוד מהגשמיות על הרוחניות. כי הגשמיות היא מתארת סיטואציה גשמית, תפיסה גשמית, חוויה גשמית, והחוויה של האלוקות היא דבר הרבה יותר נעלה. אז איך ילמד מזה על זה? מה האור של הפלורסנט פה? אמנם יש לו תכונות של גל, שיש בהם רמז לדברים רוחניים, אבל אני תופס אותה בצורה גשמית. איך זה עוזר לי עכשיו להבין אלוקות? מכל שכן במקום שאנו צריכים לגלות במילות ההם איזה שכל מבחינת מסע ומתן הנהוג במחקרי החוכמה. דהיינו להעביר ידיעות והרגשות מהעולם העליון. אשר כאן מוכרח החכם להשתמש בדיוק חמור עם גדרים מוחלטים לעיני מעיינים. אני אסביר תכף, ואם הקשה לחכם אף במילה אחת, בלתי מוצלחת הרי יגרום על ידה בלבול הדעת למעיינים, ולא הבינו כלל מה שאומר שם מלפניה ומלאחריה, וכל הקשור עם אותה המילה כידוע לכל מעיין בספרי חוכמה. ועל כן, תמה על עצמך איך אפשר לחכמי הקבלה להשתמש במילות כוזבות ולהסביר על ידן קשרי חוכמה. כידוע אשר אין שום הגדרה בשמות כוזבות, כי לשקר אין לו רגליים ואין לו עמידה. אמנם כאן צריך שתדע מקודם את החוק של ענף ושורש ביחס העולמות מזה אל זה. אז באמת, איך אני אדבר מהעולם הגשמי ויסביר דרכו את העולם העליון, שהעולם הגשמי הוא בכלל מטריקס והאשליה, והעולם העליון הוא מעבר למציאות האשליה, ואף התכונות שלו שונות במהותם מהמציאות של האשליה. אפשר כמשל לראות שכאשר אנו עוסקים בתורת הקוונטים, אז החוקים שמה הפוכים לגמרי מהפיזיקה הקלאסית. ואם אני אנסה ללמוד מהפיזיקה הקלאסית לתורת הקוונטים, אני לא אבין מה קורה, כי החוק הפוך. לפי הפיזיקה הקלאסית יש קיפאון. לפי תורת הקוונטים אין קיפאון, כי החלקיקים תמיד בתנועה, אין אפס מוחלט. אז איך אני אלמד מזה על זה? וכמובן זה רק משל, כי גם תורת הקוונטים והמציאות הקוונטית היא גם גשמית, ונתונה לזמן ומקום מהדרך חילוף תמורה, פשוט ברובד יותר עדין. אז איך אני אלמד מזה על זה? אז אנחנו נשמור את זה לשיעור הבא. רציתי לקרוא קצת מאמר כדי להתחבר, אבל אני רוצה להשלים את מה שלא הספקנו לדבר בשיעור הקודם. אבל תשמרו את השאלה ותערערו בה. איך אני יכול ללמוד מהעולם העליון, על העולם, או מהעולם הגשמי על העולם העליון, שהעולם הגשמי נתון להשליה לזמן ומקום, והעולם העליון דווקא מייצג נצח רוחני מעבר לזמן ומקום. עכשיו, העולם העליון זה לא שאני מת, זה מציאות רוחנית שמתקיימת תמיד. השאלה אם אני מחובר דרך התודעה אליה. כמו שהאלקטרון נמצא בכל המסלולים. אבל השאלה מאיפה אני מודד אותו. לכן, תשמרו את השאלה הזאת.
ואנחנו נדבר ממנה בהמשך. עכשיו אני רוצה להסביר את מה שהתחלתי לדבר פעם קודמת, ולא הספקתי לסיים. פעם קודמת, התחלנו להסביר, נסתדר עם הטושים האהבים בעזרת השם. יש את עולם האצילות, ויש את עולמות הבייה. זאת אומרת בייה. אצילות. בייה. אצילות. בייה שזה בריאה, יצירה, עשייה. ויש פה למטה את המטריקס. יש ביה דקדושה. ביה דתומה. על זה נאמר, זה לעומת זה, עשה אלוקים. עכשיו, דיברנו פעם קודמת על הדתות. התחלנו להגיד שיש שתי דתות מרכזיות בעולם, שזה כנגד קליפת הימין וקליפת השמאל. פה זה המטריקס. מטריקס הכוונה לעולם האשליה, לגשמיות, לבעבוע של הרוחניות. קצת קשה לי לכתוב עם הטושים הגדולים האלה, אבל אנחנו בתנאי מלחמה, אז אתם תזרמו איתי. קליפת, עכשיו יש את הדתות הגדולות בעולם, שזה אסלאם ונצרות, זה לא סתם אגב, זה נמשך משורשים רוחניים של הטומאה. יהדות, אסלאם, נצרות. הטוש עבה, אז קשה לכתוב, אבל אנחנו משתדלים מה שאנחנו יכולים בתנאי מלחמה. עכשיו, נחלק את זה לטבע ותיקון. עכשיו, האסלאם, מה הם אומרים? הם אומרים, צריך להיות משפיע על מנת להשפיע. רק מצד הקליפה זה מתראה כמקבל בעל מנת להשפיע, משפיע בעל מנת לקבל. עכשיו חסרים לי שעות שינה כמו שאמרתי, ואנחנו פה בתנאי מלחמה ואני לא הכי מרוכז. בעיקר בגלל המחסור שעות שינה, אבל אני חשוב לי להעביר את השיעור, אז אני משתדל מה שאני יכול. משפיע בעל מנת לקבל. הם מצד הקליפה, בחינת משפיע על מנת לקבל. בתכלית שלהם הם רוצים להיות משפיע על מנת להשפיע, שזה לא יכול להיות התכלית. למה? כי התכלית להשתמש ברצון לקבל. עכשיו, באסלאם, המשמעות של זה זה התמסרות. אללה הוא אכבר. הם עושים עבודה של קו ימין. למה זה קליפה? כי זה לא דבר שלם, כי המטרה זה לקבל על מנת להשפיע, כמו יהודי. מקבל על מנת להשפיע. מה זה אומר? אהבה.
אבל אהבה שכוללת רצון לקבל. פה כאילו זה קליפה דזהב, אז זה כאילו אהבה, אבל של בלי יצחק, הם לא מקבלים את יצחק, הם רק אברהם אבינו. אבל זה לא יכול להיות, כי המטרה היא לקבל בענת להשפיע, שזה היהדות. עכשיו הנצרות, כמובן, היא דרדרה, והתווספו לזה עוד קליפות, אבל בכללי הם כאילו נלחמים ברצון לקבל, על מנת לקבל, כמו קליפת עשיו, אדום. וואו, איזה תושב, איזה שנייה. מקבל על מנת לקבל. מה הם אומרים? אני יקה ברצון, יעניש אותו, יתנזר, ואז ככה אני קרוב לאל. עכשיו, יש בהם עבודה זרה, כן? כי הם מגשימים את הבורא, הם אומרים שהוא בדמות אדם. וזה הסברנו שאין דבר חמור מזה, כי הבורא הוא מחוץ לבריאה. אין לו רצון לקבל. זה היסודות ועמוד החוכמות, מה שאומר הרמב"ם. וזה טעויות של הרבה דתות, של הפגנים, של העובדי אלילים. כל דתות העולם טעו בזה, עבדו עבודה זרה בעניין הזה. ולכאורה, הם צדקו כביכול מצד התפיסה שלהם, רק זו תפיסה לא אמיתית. הם ראו כוחות בטבע, זה גם ענף של המלאכים בעצם. הם ראו כוח שאחראי על מזג האוויר, כוח שאחראי על הפיריון, כוח שאחראי על התאווה, כוח שאחראי על הגאווה, כוח שאחראי על הסערה וכן הלאה. אז לא היה להם תפיסה של כלל, אז הם ניסו לעבוד את הפרטים. אבל אנחנו אומרים שזה עבודה זרה חמורה, למה? כי כל הפרטים האלה, הם באים מהאחד, הם לא עומדים בפני עצמם. וזה הטעות של רוב העובדי אלילים. הם כאילו עבדו את הטבע, אבל אנחנו בכלל שם הוויה, שם עקה, זה מעל הטבע. אגב, יש מלמדי קבלה שאומרים שהבורא זה החוק הכללי של הטבע. ממש לא. הבורא הוא מעל החוק הכללי של הטבע. זה שיש לו כוח שנקרא אלוקים, שהוא פועל בתוך הטבע, אגב, זה גם נקרא אלוקים אחרים בגלל העניין הזה. אבל השם המקורי של הבורא זה שם הוויה, שהוא מעל הטבע. עכשיו, פה הם, הרי מה זה קדושה בנצרות? להתנזר. ביהדות הפוך, תתחתן, תקבל ענת להשפיע, זה המדרגה הגבוהה. שבת, תתענג בשבת. איזה היגיון זה להתענג בשבת? תענוג, זה נגד הקדושה והטהרה, תהיה נזיר. לא. קדושתי למעלה מקדושתכם כתוב. קדושתי בלי רצון לקבל, זה נכון. אבל קדושתכם של ישראל, מלשון ישר אל, שזה גדלות, זה עם שימוש ברצון לקבל. זה הייחודיות של היהדות. והם לא מבינים את זה, אבל הם זה לא הם, תבינו, הם זה רק הקרנה, זה רק ענף. בתוך היהודי יש את קליפת ישמעאל וקליפת עשיו. בעיקר זה בתוך היהודי. והיהודי הוא גם משפיע עליהם. למשל, למה הם שולטים בהר הבית? הרי הר הבית זה הר המוריה, לב ליבה של ארץ ישראל. אז נכון, נתנו לנו את ארץ ישראל, זה דבר מדהים, וזה גם קרה מלמעלה אגב. זה לא קרה סתם, זה נמשך, זה אומר בעל הסולם, זה הזדמנות לגאולה. אבל את הלב של ארץ ישראל לא נתנו לנו. למה? כי אנחנו עדיין באמת לא ראויים לזה. למה אנחנו לא ראויים? אז דיברנו בשיעור הקודם, תשלימו. כי אנחנו כל הזמן פועלים כמשפיע בענת לקבל, אנחנו ככה עובדים את הבורא. כמשפיע בענת לקבל, כל הזמן. כשאנחנו פועלים ככה, אנחנו מחזקים את קליפת ישמעאל. עכשיו, אנשים חושבים שאם נשמיד את עזה, אז יש שלום. זה ממש לא נכון. למה פתאום תקום קליפה חדשה שנקראת קליפת דאעש? יותר קשה אפילו, איך שלא כותבים את זה. למה? כי הם בכלל רק ענפים. הסברנו בשיעור הקודם שהקליפות מגיעות מהעולם הרוחני. שם העבודה. משל טוב נתנו, זה כמו במטריקס. ניאו ניצח. לא מי שירה על הסקיפים. זה לא אומר שלא צריך לירות על הסקיפים. צריך לעשות מה שצריך באופן ראוי ומאוזן, כדי לקיים את המקום של האימון. אבל מי ניצח במלחמה? יבואו סקיפים מפה, סקיפים מפה, מפה. ניאו ניצח בתוכנה. אותו דבר פה, אין עוד מלבדו. כל מה שהקליפות באות, וזה היה בכל ההיסטוריה ועדיין לא הבנו את זה. אנחנו חושבים שהם הרעים, להשמיד אותם, וזה לא נכון. הם רק ענף, כתוב בתיקוני הזוהר,
בכתבים אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. שאנחנו לא פועלים את התפקיד שלנו, כתבתי על זה פעם מאמר, זה נקרא פניני החוכמה, מלחמה לירושלים, כדאי לקרוא אותו. אז הם יודעים שהם לא יכולים לקבל את האור, בתת מודע. ואז כל המציאות הרוחנית מושפעת, וזה מקרין את זה להדמיה הגשמית באופן סמלי, כדי לגרות אותנו לתקן. אז אם כל היום אנחנו עוסקים בתורה ומצוות מבחינה חיצונית, במשפיע על מה לקבל, ולא עובדים על הפנימיות, שזה בחינת ישראל, אז אנחנו מחזקים את הקליפה הרוחנית שנקראת קליפת ישמעאל, ואז היא משפיעה גם על הענפים. עכשיו, יש גם את הקליפה הזאת, שלא תחשבו, היא עדיין קיימת. אבל כרגע העבודה היא בקליפה הזאת. כתוב באמת שבימות המשיח כל הקליפות התעוררו עלינו. ורואים את זה גם באום, שתמיד מגנים אותנו. האומות המאוחדות, שהן היו פעם האומות הברבריות, פתאום הן צדיקות. אבל הם לא העניין. צריך לשחק את המשחק, צריך לשחק במטריקס, צריך להילחם עם הסוכנים של ניאו, מה שתרצו, אבל שמה לא הניצחון, למה? כי יוביל לך עוד סוכן, ועוד סוכן, ועוד סוכן. מה, חסרים ערבים? ושוב, אם ישמודו כל הערבים, יבואו חייזרים יתקפו אותנו, זה לא משנה. תבינו שהתיקון הרוחני הוא בכלל לא במטריקס, וזה הטעות, גם של הדתיים. הם אומרים נהרוג את כל הערבים, נשמיט הערבים, בכוח הזרוע, אבל אתם שוכחים שאין עוד מלבדו, שהם עובדים אצל הקדוש ברוך הוא, מי שולח אותם? הזוהר חזה, רשב"י הקדוש 2000 שנה שהם יהיו בהר הבית. הוא אמר את זה. והוא אומר שיש להם זכות גם, ובאמת יש להם, שהם עושים מילה. זה לא מילה שלמה. אבל כדי שיהיה לנו זכות, אנחנו צריכים לקבל את פנימיות התורה באמת. ואהבת לך כמוך, הרי למה בית המקדש נחרב? שנאת חינם. שנאו לעבוד לשם שמיים, וזה יתבטא גם בשנאת הזולת. מה, זה סתם עכשיו שלא קמה ממשלה, שלא... כל הבלגן הזה, מה נראה לכם זה צירוף מקרים? עכשיו, מדברים איתנו דרך המטריקס, אבל רוצים שנעשה את התיקון בעולם הרוחני. כאן. לא במטריקס, זה רק גירוי. ואם לא נעשה את העבודה, ישלחו לנו. עכשיו, הגירוי לא יכול להחליף את התיקון פה. חס ושלום, אם יהיה פרעות קשות, ואני מקווה שלא יהיה, למרות שאתם מכירים את מה שנאמר בימות המשיח, גם בהפטרה היה דברים מעניינים, זה לא חייב להתבטא במטריקס, כי יש דרך תורה, ואפשר לבחור בה, אבל אם לא, אין ברירה, המציאות צריכה לגרות אותנו לתקן. למה? כי איסורים גורמים לאדם לחשוב על מטרת החיים שלו. זה נקרא התענוג והמחוב, וזה דוחף את האדם להתקדם. האיסורים הגשמיים לא יכולים להחליף את הרוחניות, הם לא מתקנים את הרוחניות, אבל הם כן יכולים לעורר תודעה לתיקון רוחני, ואם נעשה את התיקון הרוחני, במציאות שהיא מעבר לזמן ובמקום שדיברנו על זה רבות בשיעורים הראשונים, שפה זה הכלים הרוחניים, וכדאי להשלים את השיעורים, כי זה נדבך על נדבך. אם נעשה את התיקון פה, אז ממילא יפנו אותנו במטריקס מבעיות, כדי שנהיה פנויים לעסוק בחוכמה האלוקית. אבל רואים שלכל ההיסטוריה זה אותו נקודה. ארץ ישראל היא ארץ אוכלת יושביה. כל המלחמות זה על ירושלים, ירא שלם. עכשיו, אני הבאתי את הדוגמה של הנצרות והאסלאם, כי הם הקליפות העיקריות כנגד קליפת הימין והשמאל. למה? כי הם בתוך עבודת השם. הם כאילו מאמינים בהשם. גם פה, בקליפת הנצרות, שזו קליפה קשה, אפילו יותר מהאסלאם אגב. אמנם הם התפתחו, זאת אומרת, פעם הם עבדו מאות אלילים, ועכשיו הם כביכול עובדים אל אחד. מה הטעות שלהם? שהם מגשימים אותו לבשר ודם. עכשיו, זה הפגם הכי גדול, כי לבורא אין רצון לקבל, הוא מחוץ לבריאה. עכשיו, גם אנחנו הרבה פעמים ביהדות לומדים את הבורא כמו הנצרות בלי לשים לב. שאנחנו אומרים שהאור זה הכלי, ויש לנו כל כך הרבה טעויות בתפיסה שאנחנו מגשימים את הבורא, ואנחנו אפילו לא שמים לב. ואז אנחנו נותנים להם כוח. יש כאלה אומרים, הבורא צמצם את עצמו בשם בעל הסולם. זה בדיוק מה שהנצרות אומרת. זה חמור מאוד. לכן, עיקר הנצרות והאסלאם זה בתוך היהודי. קליפות שהוא צריך לתקן. וכשהוא מתקן אותם, זה גם מתקן אותם בחוץ. כי הם רק ענפים. עם ישראל מוביל את התיקון. הוא אמור להיות אור לגויים. אבל שהוא לא עושה את העבודה, זה מביא את הפורענות לכל העולם. עכשיו, יש עוד דתות, עוד קליפות, אבל הן פחות מעניינות, כי הן משניות, אז אני לא אדבר עליהן. אבל יש
את המדע יוון, ככה בקטנה, רומא, אוקיי, אני אדבר אולי גם על אלה, מזרח, עובדי עבודה זרה, רזה, זרה, כלליים. עכשיו תבינו, אתם חושבים, מה זה אתם? אנחנו, גם אני נופל בזה. שכאילו אם נהרוג אותם מבחוץ, זה יביא את הפתרון. זה טיפשות לחשוב ככה. זה להתעקע רק במטריקס ולא להבין שהבורא מדבר איתנו. אז המדע, היוון, הקליפה הזאת, מה היא אומרת? היא אומרת, זה קליפת הפילוסופיה, קליפה של גאווה גדולה. היא אומרת, רק מה שאני רואה ומבין, זה מה שקיים. קליפת הדעת, השכל, אבל השכל שלא מחובר לאמונה. זו קליפה גדולה של גאווה. עכשיו, היה הרבה חוכמה ליוונים, אבל הם גנבו את זה מבני הנביאים, זה לא היה שלהם. עכשיו, המדע היום, הוא עובד על פי ספק. הוא חושב, האמת הוא התפתח היום, בזכות הקבלה, אגב, לא בזכותו. פעם המדע היה אומר, מה שאני רואה בעיניים זה מה שקיים. היום מבינים שמה שאני רואה בעיניים זה לא מה שקיים. אבל מה הפגם שלהם? שכל המחקר שלהם הוא רק בזמן ומקום. גם האלקטרון נתון לזמן ומקום, זה לא משנה. הם לא חוקרים את העולם הרוחני, למה? כי הם לא יכולים. עולם רוחני אני חוקר עם נשמה, עם טלסקופ של הנשמה. והם אומרים, מה שאני רואה זה מה שקיים, והבורא הרי הוא מעל הראייה, הוא מעל הכל, אז לכאורה הם לא יכולים לאחוז בו. הם כן התפתחו, הם מחפשים את הכוח האחד, את הסימטריה של הטבע, זו התפתחות יפה. הם מחפשים את האחד, כן? אבל הם עושים את זה רק בזמן והמקום. אבל המטריקס הוא מטבעו לא אחד, הוא מטבעו נפרד. אם מתבוננים פנימה, רואים שהכל נובע מהאחד, אבל מטבעו עולם האשליה מסתיר את הבורא. אני חייב לעלות לבחינת העולם הבא, לבחינת הפנימיות, ושם אני יכול לראות את האחדות. קליפת רומא זה גם קליפה של גאווה ורמאות. זה לא משנה, הם נקראים יוון, הם נקראים אירופה, הם תמיד ממשיכים את אותו משחק. יש את תורות המזרח, הם קיבלו, שנאמר, ואת המתנות אשר נתן אברהם לבני הפילגשים, משהו כזה. איזה מתנות הוא נתן להם? כוחות השפעה. אבל זה מצד עבודה זרה. הקליפה, התפקיד שלה, לכל דבר יש תפקיד בעולם. אבל הם אומרים, מה? שהאור נהפך לכלי, וזה אשליה, והוא צריך לחזור להיות אור. בקיצור, הכל אור. זה עבודה זרה, למה? כי רק הבורא הוא אור. הנברא הוא רצון לקבל. לכן בובה אומר שההשתוקקות היא מחלה. למה? אנחנו אומרים זה חמלה. אבל הוא אומר השתוקקות מחלה. עכשיו, לכאורה, אם נסתכל על זה בצורה גשמית, זה הגיוני, וזה דומה לעבודה של אברהם אבינו, אבל אברהם אבינו הוא קו אמצעי, הוא הוליד את יצחק, הוא לא נשאר אברהם. אבל הם אומרים, הרצון לקבל הוא רע, הוא גורם לכל הפורענות, הם צודקים אגב. צודקים מהעניין הזה. אנחנו נהיה מלאכים. נקבל רק ברצון להשפיע. אבל מה הטעות שלהם? הם רוצים רצון להשפיע כמו האור. לכן הם אומרים שהנברא הוא בעצם הבורא. אנחנו אומרים, זה עבודה זרה חמורה ביותר. אגב, גם ביהדות יש כאלה שאומרים את זה, בלי לשים לב. וזה הטעות שלהם. זה עבודה זרה, כי הבורא הוא, השם בורא מתייחד רק על החידוש, דהיינו המצאת יש מאין. אז קודם כל, הבורא ברא את הרצון לקבל. רק צריך לעשות לו תיקונים. אנחנו אומרים שצריך השוואת צורה לבורא, ידבק במידותיו. הם אומרים שצריך השוואת חומר לבורא, כאילו להיות כמו החומר של האור. אבל זה אסור. למה? כי האור אין לו חומר. חומר, אור. וזה טעות חמורה שלהם, לכן זה עבודה זרה. ומה גם שהם לא מקבלים את הרצון לקבל. והרצון לקבל הוא כללות הבריאה. וזה רק צריך לעשות לתיקונים, זה נכון. ואגב, היהודי עושה את התיקונים והוא מנחיל את זה לכל האומות. עכשיו, למה האסלאם זה לא עבודה זרה? הרי גם הם אומרים
אללהו אכבר, וגם הם עושים עבודה של משפיע. אבל הם לא רוצים להיות משפיע כמו האור. הם מקבלים שאללהו אכבר, שהבורא מעל הבריאה, לכן הם לא עבודה זרה. רק הם אומרים, אני יכול לעבוד את הבורא בצד היראה, בצד ההתמסרות. שזה מדרגה אגב, האמת. והם יצטרכו לתמוך בנו בעתיד. אבל זה לא מדרגה שלמה, למה? לכן המילה שלהם לא שלמה. כי אנחנו צריכים לעבוד את הבורא באהבה. אהבה זה לא התמסרות. אהבה זה לקבל, זה שותפות. וזה משהו שרק ליהודי יש. לכן, אבל זה יותר מתקדם מפה. כי פה זה עבודה זרה. כי פה הם מגשימים את הבורא. הם לא מגשימים את הבורא. אבל הם לא עושים עבודה שלמה. אבל תזכרו שוב, הם זה לא הם. אני רק מדבר דרך המטריקס. הם זה קליפת ישמעאל שביהודי, וקליפת עשיו שביהודי. ואנחנו כל הזמן נפגשים עם הקליפות האלה. ומי שחושב שלא, טועה ומטעה, והבורא ישלח לו למטריקס המון קליפות כאלה כדי שיעשה חשבון. הרי למה הם שולטים בהר הבית? יש שבועה. אם תאירו, שנייה רגע. חזרנו. אם תאירו ואם תאירו, העיניים שלי באמת כחולות, אל תדאגו. מסתכלות על התכלית. אם תאירו ואם תאירו את האהבה עד שתחפץ. יש שבועה שלא נזכה לגאולה עד שנשיג את החסדים, את אהבת חסד, שזה נקרא משפיע בעל מנת להשפיע, וזה הכנה לבית המקדש, שהוא נקרא מקבל בעל מנת להשפיע. עכשיו, אם אנחנו לא עושים את העבודה התודעתית, הפנימית, הנשמתית הזאת, ואנחנו משחקים רק במטריקס כמו ילדים קטנים, אנחנו מפספסים את העניין. למה? כי התיקון הוא לא במטריקס בכלל, העולם הגשמי הוא אשליה בכלל. זה אשליה שבאה לאפשר לנו להתאמן ולגרות אותנו לעשות עבודה פנימית. והסברנו בשיעור השני והשלישי בהרחבה את התפקיד שלה, כדאי להשלים את זה שמה, כי השיעורים נדבך על נדבך. לכן, אם אנחנו לא עושים את התפקיד שלנו, למשל, אנחנו כל הזמן עובדים את הבורא, בתור משפיע ולא לקבל. אני מוכן לקיים תורה מצוות רק כדי לקבל עולם הבא. או אני עושה עבודה רק של קו אחד, רק ימין. לא עושה עבודה פנימית, עובד על הכוונה, עובד רק על המעשה, כמו קו ימין. אז אני בעצם, למה גם המקובלים אומרים שמי שלא לומד קבלה מביא פורענות לעולם? תיקון הזוהר אומר את זה, מי יודע יותר מרשב"י, רבי חיים ויטל אומר את זה, אסונות, כי בעצם אנחנו מעכבים את האור אין סוף שצריך לרדת לעולם. וכשאין סוף לא יורד לעולם, אז החורבן יורד לעולם. היות והבור ריק, אין בו מים, אבל יש בו נחשים ועקרבים. כאשר הרצון של האדם לא ממולא באור אלוקי, ובפרט של עם ישראל, אז כל הקליפות באות. לכן, הגויים בלי לדעת אפילו, התת מודע פועל עליהם, הנשמה שלהם, או הנפש שלהם פועלת עליהם, וזה נמשך מוקרן מהעולם הרוחני, שאנחנו לא עושים את התפקיד שלנו, לא אור לגויים, ואז ממילא אנחנו מגדילים את הקליפות. אני אקרא משהו שבעל הסולם הקדוש אומר בלשון קודש, שבדיוק על פי תיקוני הזוהר ממחיש את הרעיון, וכמה שנפנים את זה, נקבל הגנה, ואסור לעשות את זה בשביל ההגנה, כן? אנחנו לא עושים מסחר עם הבורא, אלא אם נעשה את העבודה האמיתית, ממילא הבורא ירצה לתת לנו סביבה מתאימה, שנהיה פנויים לעבודה. אבל אם אנחנו מזלזלים בעבודה, כמו שהיה במפטיר, קראנו, אז אין לו ברירה אלא לדבר איתנו בשפה שאנחנו מבינים. אומר בעל הסולם הקדוש, וטעם דבריהם הוא, דבריהם של תיקוני הזוהר, כמו שביארנו, שביות כל עסקי התורה מזלזלים בפנימיות שלהם, בפנימיות התורה, מניחים אותה כמו דבר שאין צורך בו בעולם, ועסקו בה רק בשעה שלא יום ולא לילה. והם הבא כעברים מגשים קיר. למה? כי זה כמו ילדים קטנים, אני עושה רק את המעשה החיצוני, רק את הפעולה במטריקס, ואני חושב, זהו, נגמר, הכל טוב. לא באת בשביל המטריקס. באת לתקן את המידות, את הנפש האלוקית, את הצד שלך כמובן, כן? כי הנפש האלוקית מצידה היא מתוקנת, אבל הכלי שבה, יש בו תיקונים שצריך לעשות. ואתה משחק במטריקס, אני ארוק את הערבים, יש שלום. לא. השלום הוא בפנימיות. הבורא שולח לך את הערבים, כי אתה לא עושה ערבות הדדית עם עם ישראל. יש בינך שנאת חינם ביניכם, אז הוא שולח את הגויים לעורר אתכם. זה הכל ההיסטוריה, מה זה לא ברור עדיין? מה אם נשמיד את עזה,
ולא, לא צריך להשמיד את עזה. צריך להגן על עצמנו, אבל יכול להיות שאם נשמיד את עזה, תבוא קליפה עוד יותר גדולה. כי זה כמו שאדם דוחס את הרעלים פנימה, בסוף זה נהיה סרטן. אלא הבורא מדבר איתנו. לכן, הם בא כעברים מגשים קיר, שבזה הם המגבירים את חיצוניותם עצמם, דהיינו תועלת גופם, וכן חיצוניות התורה הם המחשיבים על פנימיות התורה. ואז הם הגורמים במעשה מעללו שכל בחינות החיצוניות שישנן בעולם, מגבירות עצמן על כל חלקי הפנימיות שבעולם, כל אחת לפי מהותה. למה? כי זה כמו במציאות הקוונטית, הכל קשור להכל, הכל משפיע על הכל. ובפרט בני ישראל שהם המרכז של המציאות. א', כי החיצוניות שבכלל ישראל, דהיינו עמי הארצות שבהם, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבכלל ישראל שהם גדולי התורה. וכן, החיצוניות שבאומות העולם שהם בעלי החורבן שבהם, מתבגר, חסרים לשעות שונה, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבהם, שהם חסידי אומות העולם. ג' וכן חיצוניות כל העולם, שהם אומות העולם, מתגברת ומבטלת את בני ישראל, שהם פנימיות העולם. ובדור כזה, הוא דיבר על הדור שלו, כל שכן עכשיו, כל בעלי החורבן שבאומות העולם מרימים ראש ורוצים בעיקר להשמיד ולהרוג את בני ישראל. דהיינו כמו שכתוב זה על יבמות, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. דהיינו כמו שכתוב בתיקונים הנ"ל, תיקוני הזוהר, שהם גורמים עניות וחר ושוד והריגות והשמדות בעולם כולו. למה? כי הם אחראים על המטריקס ועל העולמות העליונים, ושהם לא פועלים את התיקון. עכשיו, מי שקטן הוא לא משפיע. עובד ניקיון, גנב 5 שקל, לא נורא, אבל אם מנכ"ל גונב, יש לזה השלכות. אז היות ואנחנו אחראים להיות אור לגויים, להוביל את התיקון, כשאנחנו לא עושים את התיקון, זה מקרין לכל המציאות, וזה גם מתבטא בענפים הגשמיים. בצורה סמלית, זה לא אחד לאחד, אבל זה מתבטא. למה לא אחד לאחד? כי יכול להיות שיש שלום חיצוני, אבל מבפנים כולם ישנאו אחד את השני, ויהיה שנאת חינם בינינו. אז זה לא עוזר. הפתרון הוא בנשמה, רק יש גם השלכות בעולם החיצוני לזה, כדי להתאים את הגירוי במטריקס בהתאם לעבודה הפנימית שצריך לעשות. כמו למשל, שנתנו לנו את ארץ ישראל, או מדינת ישראל, זה גירוי עצום, וזה גם מלמעלה סימן, אבל זה רק הזדמנות. אם לא נעשה את העבודה, אז נחזור אחורה ואפילו יותר למטה. ואחר שבעוונותינו הרבים נעשינו עדי ראייה לכל האמור בתיקונים הנ"ל, ולא עוד אלה שמידת הדין פגעה דווקא בהטובים שבנו. ואינה מתחילת אלא מן הצדיקים תחילה. מכל הפאר שהיה לכלל ישראל בארצות פולין וליטא לא נשאר לנו אלא השרידים שבארצנו הקדושה. הנה מעתה מוטל רק עלינו שארית הפליטה לתקן את המעוות החמור הזה, שהעיוות זה האשליה הגשמית והמקבל על תקבל והניתוק מהפנימיות. וכל אחד ואחד מאיתנו שרידי הפליטה יקבל על עצמו בכל נפשו ומאודו להגביר מכאן ואילך את פנימיות התורה ולתן לה את מקומה הראוי כחשיבותה על מעלת חיצוניות התורה. עכשיו, מה, הלימוד זה מה שיביא את השלמות? לא, יש פה עניין, הלימוד הזה הוא לימוד שמכוון לנשמה ולא לגוף. חיצוניות התורה היא רק אמצעי, המצוות הן רק אמצעי. אם כולם ישמרו צניעות עכשיו, מה יבוא משיח? לא. הצניעות זה רק אמצעי לעורר את הצניעות הרוחנית המתבקשת בלב האדם. אמצעי חשוב, אבל זה בא להביא שינוי תודעתי בנשמה. אם אני לא עושה את השינוי הפנימי, אז פספסתי את העניין. לכן, אני אקרא עוד פעם, שבהיות כל עוסקי התורה מזלזלים בפנימיות שלהם, ובפנימיות התורה, ומניחים אותה כמו דבר שאין צורך בו בעולם, ועסקו בה רק בשעה שלא יום ולא לילה, דענו אף פעם, והם הבא כי עברים מגשים קיר, שבזה הם המגבירים את חיצוניותם עצמם, דענו תועלת גופם, וכן חיצוניות התורה הם מחשיבים על פנימיות התורה. ואז הם הגורמים במעשיהם הללו, שכל בחינות החיצוניות שישנן בעולם, מגבירות את עצמן על כל חלקי הפנימיות שבעולם. זאת אומרת, הם משפיעים על המציאות הרוחנית, וזה מקרין לכל העולמות, וגם זה מתבטא בגשמיות, על פי הצורך של ההשגחה. לכן, למה הלימוד הזה חשוב של הפנימיות? לא בגלל שהלימוד זה העניין, אלא כי הלימוד הזה עוסק בנשמה, בכוונה, בתודעה, ששם התיקון. התיקון הוא לא בעולם האשליה, תבינו. וזה הטעות של מי שעוסק רק בחיצוניות התורה. הוא חושב, במעשה זה, עשיתי, יקבל שכר בעולם הבא, נגמר התיקון. לא. עכשיו, מלמעלה זה שמירה, כי הוא לא ראוי להתקדם.
אבל בדור המשיח אנחנו מחויבים להתפתח ולעלות מעל המטריקס, וזאת העבודה. לכן למה בזכות לימוד הזוהר תבוא הגאולה? כי הוא עוסק איתנו בתודעה האלוקית, בתורת השוואת הצורה, שזה התיקון המתבקש, באהבת חינם, בפנימיות, בתיקון מעבר לזמן ומקום. וכשאדם לומד רק נגלה או לא לומד בכלל, אז הוא עוסק כל היום במטריקס. נו, הנחת 100 ציציות, מה זה עוזר לך בלב? זה לא עוזר לך אם אתה לא מחבר את זה לנשמה. אומר רבי חיים ויטל, מצווה בלי כוונה, כגוף בלי נשמה. כולנו יודעים מה זה גופה. עוד אומר בזוהר, רגע, בואו נראה. כן, זוהר ויקל, אומר אליו ודאי ארונה, ומשיב אליו ודאי ארונה, היה מלך ומקום הוא היה ברשותו והיה שולט עליו. וכשהגיע הזמן לצאת מתחת ידיו, לא יצא בהרבה דם והריגה בישראל, דהיינו על ידי מלחמה. ואחר כך עמד המלאך המחבל ההוא על המקום ההוא, ושם כשהיה הרג ועומד במקום ההוא, לא היה יכול להורגו ותש כוחו. אומר בזוהר ויקל, אני אגיד את התמצית, צריך לראות שם במאמר, פעם לימדנו את זה, שהר המוריה, הכוח של יראת הרוממות ומסירות הנפש האמיתית של יצחק אבינו, מקנה את הזכות בו. אבל שזה לא בא מצד הקדושה במסירות נפש, אז זה בא על ידי שפיכות דמים. מה שאנחנו רואים, שיש הרבה שפיכות דמים בגלל הר המוריה, בגלל בית המקדש, או הר הבית. למה? הם אפילו לא יודעים למה. זה לא העניין של חתיכת אדמה. יש פה, זה בתת המודע מסמל מדרגה רוחנית שכולם רוצים להגיע אליה. ושזה לא מגיע מצד החיוב, זה מגיע מצד הדין. ככה המציאות עובדת. עכשיו, עד שלא נעשה את התיקון, נחזור לפה במאות גלגולים. תבינו, לא באתם להניח תפילין ובזה נגמרה העבודה. זה מספרים לילדים קטנים. באנו לעשות תיקון בעולם הרוחני שהוא מאוד מאוד רחב וגדול. וזה דיברנו בשיעור הראשון והשני. ובנשמה מעבר לזמן ומקום. ולכן כל כך חשוב הזוהר, כי הוא מדבר איתנו על העולמות העליונים, על התיקון, ולאט לאט זה משפיע ומקיף לאדם, והוא גם מתפתח לגלות את הדברים האלה. אני לא יכול להרחיב את זה פה, דיברתי על זה בשיעור הראשון, השני והשלישי, אז תשלימו את הלימוד, כי זה נדבך על נדבך. עכשיו אני רוצה לדבר על כמה נקודות חשובות לגבי הגויים ועם ישראל. האמת זה קצת גלשנו מהנושא של השיעור, אבל זה מענייני דיום, אז אין ברירה. אז אמרנו, עם ישראל הוא המרכז של הכל, כי הוא צריך להוביל את התיקון ולהיות אור לגויים. נשאלת השאלה, האם מותר ללמד תורה גוי? אז אומרת אליהו הנביא שמותר, אם הוא פורס מעבודה זרה ותומך בישראל, אבל מלמדים אותו רק את צד היראה. ואפילו בקבלה אפשר ללמד אותו צד היראה אם הוא רוצה לתמוך בישראל ולפרוש מעבודה זרה. והמשיח יעשה את זה. אנחנו צריכים לעשות את ההכנה. אומר, והתחברו כל העמים על בת יעקב לדחותם מן העולם. אומר עוד, ועתידים בני ישמעאל לעורר מלחמות גדולות בעולם, והתאספו בני אדום עליהם, וערכו מהם מלחמה אחת על המים ואחת על היבשה ואחת סמוך לירושלים, וימשלו אלו על אלו. כמו שרואים שבאמת קליפת השמאל והימין נלחמים בעולם. ובסוף הכל יגיע אלינו. עוד אומר, ועתידים בני ישמעאל לשלוט על הארץ הקדושה זמן הרבה. עוד אומר, הנביא, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור דעות אדוני, כי כולם הודיעו אותי מקטנם עד גדולם. עוד אומר, כל בני, כן, אומר, כה אמר אדוני צבאות, בימים ההם אשר החזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלכה עמכם כי שמענו אלוהים עמכם. עכשיו, הסברנו את זה במאמר שופרו של משיח, תשלימו את זה שמה, ובעוד מקומות, וגם תקראו תיקוני הזוהר, תיקון למד, מה שהסברנו, אבל מה שאני רוצה להסביר, שזה ככה. כשאנחנו עושים את התיקון הרוחני האמיתי שלנו, וגם מתקנים את האהבת חסד, שזה נקרא משפיע על מנת
להשפיע, ואחר כך מקבל על מנת להשפיע, או לפחות את ההכנה לזה, שזה נקרא גדלות דצמצום ב'. אז בעצם אנחנו מקרינים טוב ושלמות לעולם, וזה גם מקרין את זה לגויים. עכשיו אנחנו רואים שהם התפתחו, פעם הם היו עובדי אלילים, פגנים, רוצחים אחד את השני, ואז כביכול, אמנם מצד הקליפה, אבל בצורה יותר התפתחותית, הם נהיו פחות ברברים, ורואים את זה, אמנם זה רק בנפש הבהמית, אבל זה התקדמות, זה התפתחות של העולם. עכשיו, כשאנחנו מגבירים את הפנימיות, היות ואנחנו צריכים להוביל את התיקון, כי אנחנו העם הנבחר, אז זה נמשך משורשים רוחניים, זה לא סתם. אז כשאנחנו לא עושים את התיקון, זה מקרין להם, וכתוב שהגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, כשאנחנו לא פועלים את הפנימיות, ואתה תרד מטה מטה. זה ממש ככה, כמו במטריקס. אני עושה את העבודה, מנצחים, לא עושה את העבודה, יורדים. גם כתוב, והיה כאשר הרים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר הניח ידו וגבר עמלק. לכן הניצחון הוא במציאות הרוחנית, ואז זה מוקרן למציאות, וגם מתבטא בענפים הגשמיים. אבל אם אין ניצחון למעלה, בבייה, אלא הניצחון הוא רק במטריקס, אז זה כמו לקחת אקמול, אז זה כמו לשים הרדמה בכאב שיניים. למה השן כואבת? חסרים מינרלים לגוף, ויטמינים, יש הרבה רעילות שיוצאת דרך השן, היות והשן יש לה חשיבות ביולוגית פחות גבוהה מהמוח שהגוף שומר עליו, רק משל, לא משנה כרגע. אז אני יכול לקחת חומרי הרדמה ולא להרגיש את הכאב בשן, אבל הקלקול ממשיך וממשיך. אז פה אין אף פעם ניצחון. אנחנו רואים גם במלחמות. המלחמה, השם עוזר לנו, מציל אותנו, מגן עלינו, שומר עלינו. אנחנו צריכים כמובן לעשות את החלק שלנו, אבל זה לא תלוי בנו. הרי נשמיד את כל הזה. שוב, מה, חסרים גויים ששונאים אותנו? לא חסרים. אז אם קליפת ישמעאל, נגיד, ישמידו אותה. אז מה יקרה? תבוא קליפת דאעש. למה? כי הקלקול עדיין מתקיים, לא עשינו את התיקון. עכשיו, יש עניין של גרים, שזה נקרא חסידי אומות העולם, שהם יכולים להתגייר, להצטרף לעם ישראל, דוחים אותם בהתחלה, זה לא סתם, כדי לראות שהנקודה הפנימית באמת מהירה, כי יש גם הרבה קליפות, כמו הערב רב, שרוצים את עם ישראל בשביל האורות, והם דווקא גורמים תקלה גדולה לישראל. לכן דוחים את הגר. עכשיו, גר זה גם תכונה באדם, זה לא רק משהו חיצוני. רק תלוי, אם אנחנו מדברים במטריקס, או שאנחנו מדברים בעולם הגשמי. אבל העולם הגשמי הוא ענף וסימן לעולם הרוחני, ויש סימנים מובהקים שיש להם משמעות חזקה, כמו אם נולדתי לאמא יהודייה, אם נולדתי גבר או אישה. אפילו לשעה שנולדתי יש משמעות, רק סמלית יותר. לכן אנחנו מתאימים, זה גם קשור למה שדיברנו בהתחלה, שמה הקשר בין העולם הגשמי לעולם הרוחני? הרי העולם הרוחני הוא מעבר לזמן ומקום, והוא אלוקות. והעולם הגשמי הוא נתון לזמן ומקום. אלא, זה המטריקס, פה העולמות הרוחניים. היות והכל משתלשל מהעולם הרוחני, רק שזה עובר במטריקס, זה מקבל עיוות של זמן ומקום, דרך חילוף ותמורה, שזה התכונה של הגשמיות. זה כמו שאור מגיע אליי מגלקסיה רחוקה. עד שהוא מגיע לפה, הוא מקבל הרבה הפרעות בדרך, ואני לא יכול לראות תמונה שלמה. עכשיו, אני ארחיב בזה שבוע הבא, שאני אמשיך את המאמר. אבל זה מה שקורה במטריקס, העיוות פה. אבל סוף כל סוף, אם אני מוריד את העיוות של הזמן והמקום, אז אני יכול לראות פה את התכונה, לראות את הסמל, התכונה שקיימת פה. למה? כי בסופו של דבר זה העתק של מה שקורה פה. רק העתק הזה מגיע עם הרבה עיוותים.
התורה בעצם מלמדת אותנו, והעבודה הפנימית והזוהר, להוריד את העיוות הזה, ואז כאילו להסתכל ממיקרוסקופ תקין על המציאות. ואז בעצם זה גם עונה, אבל זה לשיעור הבא, למה המקובלים משתמשים במילה כמו זיווג, שזו מילה לכאורה לא מכובדת, אלא הם חייבים להשתמש במילים הכי מדויקות בעולם. למה? כי כל דבר גשמי יש לו שורש רוחני בסופו של דבר. גם אם הוא מגיע לפה עם הרבה עיוותים והרבה קלקולים, אבל במקור הוא ישתלשל מפה. גם בהדמיה. ההדמיה הזאת היא העתק של משהו שקיים פה. אז נכון שההדמיה נעתקת בצורה מקולקלת. כמו שאני משכפל הרבה פעמים, ה-DNA כבר עושה מוטציות. אבל במקור זה מגיע מפה. אז אם אני מצליח להתחבר למקור, אז בעצם יש קשר בין זה לזה. וזה בדיוק העניין של התרי"ג מצוות. הם מעין אנטנה לעולם הרוחני. לכן הן כל כך מדויקות וכנגד האיברים וכנגד עוד המון דברים. בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד, שככל שאנחנו נעשה את התיקון שלנו, אנחנו נעלה את הצדדים הטובים שבהם, והם ייצאו יותר מעבודה זרה, והם יעבדו על היראה כתמיכה בישראל, כי המשפיע על מנת להשפיע צריך לתמוך בישראל. זה נכון שהם משפיע על לקבל, פה זה מתראה ככה, אבל במקור הם רוצים את הצד של המשפיע על מנת להשפיע, אבל זה רק אמצעי, כי המטרה היא לקבל על מנת להשפיע, שזה נקרא אהבה. יהודים בלשון ייחוד. גימטריה 1, אהבה. לכן, כשאנחנו נעשה עבודה אמיתית, אז הם גם יתרמו מזה. אבל אם אנחנו פועלים בשנאת חינם גדולה, זה מתבטא בינינו לבין הבריות, וגם בין אדם למקום. מה זה שנאת חינם בין אדם למקום? שעובד את הבורא רק בשביל לקבל לעצמו תענוג. עכשיו, הוא לא רואה את זה כדבר רע. וזה בהתחלה לא דבר על ילדים קטנים. אבל שמתפתחים, זה בדיוק ההפך מהתיקון. דיברנו על זה במאמר לסיום הזוהר. כי התיקון זה השתוות הצורה. מה זה השתוות הצורה? שהכוונה שלי היא טהורה להשפיע. כמו תכונת האור. אבל אם אני לא עושה את זה טהור, אלא אני משפיע על מנת לקבל, אז אני מחזק את הקליפה הזאת, ואז אני מתפלא שהיא שולטת על הר הבית, על הר המוריה, על יראת הרוממות. הרי בגללי היא שולטת, היא אפילו שומרת עליי מלמעלה, כי אני עדיין לא ראוי. לכן, אם נבין שהעבודה היא פה, ולא להרוג אותם, זה לא אומר לא להגן ולעשות מה שצריך, אבל זה לא יפתור, יבואו, אז הם יבואו מפה, ויבואו מפה, ואם צריך גם חייזרים יצטרפו למסיבה, זה לא משנה, או ייפול אסטרואיד. כל האיסורים והפורענויות באים לעולם כדי ללמד אותנו שהרצון לקבל לעצמו הוא רע. וזה יבוא מכל מיני גיוון. לא חסר למטריקס, צינורות לגרום לפרעות, יכול להיות רעידת אדמה פתאום. אבל מצד שני, גם אם כאילו יש שלווה חיצונית, זה לא יביא את השלמות, למה? כי אני יכול להיות במסיבה עם הרבה אנשים, ואני מרגיש בודד ובדיכאון, למה? כי המציאות האמיתית היא בנשמה, בתודעה הרוחנית האלוקית. והמטריקס הוא רק אמצעי. עכשיו, כשאנחנו לא עושים עבודה ומשיגים את האורות הרוחניים שנמצאים בעולם הרוחני, אז מה קורה? אנחנו חוזרים בגלגול עוד פעם למטריקס, עוד פעם, עד שנתקן. מה זה לתקן? להשיג את כל קוף חפי המדרגות, או את השורש נשמה של האדם. ושוב, זה מסביר למה רק לקיים מצוות מבחוץ. זה לא מספיק, כי זה רק עדיין במטריקס. כדי לעלות, אני חייב להשיג נפש, רוח. זה אורות רוחניים. בעולם הרוחני, נשמה. וזה רק פנימיות התורה, סודות התורה מאפשרת את זה. אלא אם כן אתה תנא, וגם אתה עדיין מוגבל בהשגה, ביחס לגמר התיקון של המשיח. אלא אם כן תרש וחבריו, זה משהו אחר. אבל אם אתה לא תנא, וסביר להניח שאתה לא תנא, ואתה גם לא מתקרב לזה, אז אתה חייב ללמוד פנימיות, כאמצעי. אוקיי, אז נסכם קצת. קליפת ישמעאל
זה נקרא משפיע על מנת לקבל יראה. עכשיו, כל הקליפות האלה קיימים ביהודי, כן? עיקר התיקון הוא גם ביהודי, שהאדם נפגש עם הקליפה הזאת בתוכו, כמו למשל מי שרוצה רק לעבוד ביראה, רק במעשה, רק בקו ימין, זה נקרא קליפת ישמעאל. ביהודי עצמו, האדם עולם קטן. בעיקר, גם המלאק, בעיקר מדובר על המלאק שביהודי. מה שהמלאק מקבל כוח, זה רק בגלל שהמלאק שביהודי עולה, ואז זה משפיע החוצה כדי לגרות את האדם לתקן. אז הם רוצים להיות משפיע לקבל, צד היראה, זה כן סוג של תיקון, וזה לא עבודה זרה, והזוהר הקדוש אומר שהם צריכים לבטל עבודה זרה מהעולם, והם עשו את זה גם. רואים, אמנם במידת הדין, בחלקם, אבל עשו את זה. יש את המזרח, שהם רוצים להיות כמו האור, כמו הבורא, אבל זה אין דבר כזה, כי אנחנו רצון לקבל. הם אומרים השתוקקות, מחלה. למה? כי זה הפוך מהבורא, הפוך מהאור. אבל הטעות שלהם, או הטעות שלנו שאנחנו חושבים ככה, כי זה קיים בנו, שאתה לא יכול להיות הבורא. הבורא מחוץ לבריאה, והרחבתי על זה בשיעור הקודם. קדושתי למעלה מקדושתכם. קדושתכם היא עם רצון לקבל. אבל קדושתי היא בלי רצון לקבל. זה הבורא, מה לעשות? הוא לא נברא, הוא מעל הכל. אז זה הטעות שלהם, עבודה זרה. הם מגשימים את האור. וגם מגשימים, עובדים עבודה זרה, כי הם חושבים שהכלי צריך לחזור להיות אור. וזה עבודה זרה חמורה. אנחנו לא מלאכים ולא אורות, אנחנו נבראים שיש לנו רצון לקבל. המלאק רוצים רק לקבל לעצמם, לקבל לעצמם, פועלים נגד אמונה, הם בספק, נפרדות, כמו עם שמם וזכרם, רואים את הענף בזה. יש את עם ישראל שהוא אמור להיות ישר אל, אהבה. אגב, עם ישראל צריך את האומות, כי הוא צריך את התיקון של המשפיעת להשפיע, וגם של התחייה של הרצון לקבל הרע. רק פה זה מתבטא בעבודה זרה. אבל כשהם יתמכו בנו, אז הם יעשו את העבודה שלהם, רק יורידו את העבודה זרה, וגם הם, והם אגב יותר קרובים לתיקון הזה, כי הם לא עובדים עבודה זרה אפילו עכשיו, ברמת המעשה לפחות. ואז כולנו נתעצם. אבל שאנחנו לא עושים את התיקון שלנו, אלא מה אנחנו עושים? משפיע על מנת לקבל, ומקבל על מנת לקבל. אז במקום להעלות את האומות, אנחנו מורידים אותם, כי אנחנו נותנים כוח רוחני לקליפות האלה ומחזקים אותם, וגם לאלה, ומחזקים אותם. מה הטעות שלהם? גם נצרות, אדום, לא משנה, זה אותו שורש. הגשמת הבורא, נזירות, דומה למזרח גם בהרבה אפקטים. ביטול הרצון. רק המזרח הם לקחו מעלית אחרת. הם אומרים, הבורא יתגשם. וצריך לבטל את התאווה. התארה הגדולה היא, הקדושה היא להיות נזיר, ולהניש את הרצון, ולהכות ברצון. אנחנו אומרים לו, ההכאה היא אמצעי לקבל את האור. הם אומרים, ההכאה היא מטרה בפני עצמה. לכן הם גם שורפים את הגופה, כי הם לא רוצים קשר לרצון לקבל. עכשיו, פה הם אומרים הפוך. הם אומרים, הכלי הוא אור, הכלי חוזר להיות אור. פה הם אומרים, האור חוזר להיות כלי, האור הוא כלי, פה הם אומרים, הכלי הוא אור. כל אחד עושה את השטויות שלו ועושה זה עבודה זרה. ויש את הפגנים שהם, הפגנים, עובדי עבודה זרה, לא משנה, סתם בחרתי איזה שם כללי. הם עובדים, גם היוונים היו ככה, או הרומאים, שכולם הושפעו מכולם, כוחות בטבע. מלאכים בעצם, זה בעצם מלאכים, הם עובדים, מלאכים שהתגשמו.
הן מצד הטומאה, הן מצד הקדושה. עכשיו תבינו שכל זה קיים בתוך האדם, זה לא רק, הם רק מראה. כל זה קיים באדם. אנחנו פעם עובדים את הבורא כמשפיע לקבל, כיראה חיצונית, יראת העונש, או יראה, או אמונה מזויפת. פעם אנחנו עובדים את הבורא מצד אורות המזרח, וזה קליפה קשה שפוגמים בה עדיין, שחושבים שאתה האור ואתה הבורא, והבורא זה הכל, והוא כל הנבראים, והמון המון טעויות שהרחבתי בזה במקום המתאים. והרבה פעמים אנחנו עובדים את הבורא רק כדי לקבל לעצמנו, לא מתוך אהבה והשתוות הצורה. והרבה פעמים אנחנו עובדים את הבורא מהצד הזה גם, שאנחנו מגשימים אותו, אומרים הבורא צמצם את עצמו, אומרים הרבה טעויות, או שעובדים רק בקו ימין, או בנזירות, כל אחד ואיפה שהוא נופל. וגם עובדים את זה. מה זה עובדים את זה? זה לא מה אתה אומר בפה, זה מה התודעה שלך. אם אתה מכוון לכסף, שהוא ייתן לך את העושר, אז זה נקרא שאתה עובד את אל הכסף. ברוחניות בודקים את הלב, אתה לא יכול לזייף. רק מה ההבדל? היות ואנחנו יהודים, ויש לנו נקודה שבלב, אז היא הנקודה העיקרית. רק היא נופלת לקליפות, או שהיא עולה מהקליפות, וזה כל העבודה. עכשיו יש 70 קליפות במקור. אני הבאתי דוגמה כללית, אבל יש המון קליפות, 70 אומות, זה נובע משורשים רוחניים, 7 ספירות שמתחלקות ל10, וזה לא סתם, זה נובע מהקליפות הרוחניות שהן מוקרנות לגשמיות בצורה כזאת. הציור קצת הסתבך, אבל אתם מוותרים לי כי אנחנו תחת התקפת תהילים פה. סיכום. יש קליפות בביאה דטומאה. שזה בעצם פה למטה. אנחנו צריכים לברר ולתקן אותם. מה זה הקליפות האלה? תכונות ומידות באדם שמייצגים קלקול מסוים של הרצון לקבל, שהוא צריך לתאר אותו ולחבר אותו לאהבה. עכשיו, היות והבורא ברא הרבה מעבר לעולם הגשמי, כי הוא רוצה להטיב בצורה אינסופית, אז העולמות העליונים יש בהם מערכת מאוד מאוד גדולה של רצונות וכלים. כמו אם תשוו את כדור הארץ, כמשל, לכל הגלקסיה. הוא אפילו לא נראה במפה. במטריקס אנחנו עובדים בחלקים, בדברים קטנים. אבל התיקון הוא לא במטריקס, המטריקס הוא אשליה. הרחבנו על זה בשיעור השני-שלישי. אבל האשליה הזאת מאפשרת לנו להתאמן בחלקים לאט לאט, לתקן את הכלים שפה. עכשיו, אם אנחנו לא עושים את התיקון פה, ובמקום להוריד שפע לעולם, להוריד אהבה וטוב, שזה נקרא ביאה דקדושה, אלא אנחנו מורידים וגורמים ליותר אנוכיות, יותר תאווה, יותר גאווה, פחות אמונה, אז בעצם אנחנו מחזקים את הקליפות האלה בעולם הרוחני, ואז זה מעכב את גילוי ההטבה והמשיח וגדלות ההשגה והקשר לאלוקות בעולם הרוחני, שזה העולם האמיתי אגב, והמציאות האמיתית. אבל זה גם כדי לגרות אותנו מוקרן למטריקס בצורה סמלית לפי הצרכים של ההשגחה, ואז פה יש אסונות, פרעות, מלחמות, מחלות, וכל מה שתרצו, אבל למה זה בא? כדי להעיר אותנו שהרצון לקבל לעצמו הוא רע ומקולקל וצריך לתקן אותו. עכשיו, התיקון הוא לא פה, כי העולם הזה הוא בכלל עולם חולף. התיקון הוא בנפש, בנשמה, במידות, בכלים הרוחניים. לכן, גם אם נשמיד את עזה ואת כל האומות, תיאורטית אם זה היה אפשרי, אז היינו נלחמים פתאום בינינו לבין עצמנו, או שהיו יורדים מלאכים מהשמיים והיו מכים אותנו. למה? כי המטריקס, השחקנים במטריקס, הם שליחים של הבורא. וגם הקליפות הרוחניות האלה הם שליחים של הבורא, לעשות את התיקון הנצרך, להגיע לאהבה ושלמות. אז הבורא יש לו הרבה שחקנים, הרבה סוכנים. הרי הקליפות עובדות אצל הבורא, שלא תתבלבלו פה. אין עוד מלבדו. דהיינו, הכל בכוחו של הבורא. הכל, כל הדברים הם בשליחות הבורא. אין עוד בלבדו, זה לא אומר שהבורא הוא נברא, אנחנו לא הנצרות אמרנו, אלא זה אומר שהכל בהשגחת הבורא. מה ההשגחה של הבורא? אחד, יחיד ומיוחד.
נגיד שכתבתי ככה, טוש גדול. אחד יחיד, מיוחד. אבל זה רואים באצילות. צריך להיות באצילות כדי לראות את זה. כשיורדים למטה, זה יותר מוסתר. פה זה שכר ועונש, ופה בכלל הסתר כפול. לכן, עיקר העבודה היא פה, עיקר התיקון הוא פה. מה הטעות של מי שעוסק רק בחיצוניות התורה? שהוא כל הזמן משחק רק במטריקס, והוא לא עולה למעלה, והוא לא מתקן את הדברים האמיתיים שצריך לתקן. ואז הוא מעכב את התיקון הרוחני, וזה מקרין לכל המציאות. אין פורענות בעל העולם אלא בשביל ישראל. לכן, כל אחד מתוך זה יבין שהוא צריך לעסוק בזוהר, בחסידות, בעיקר בעבודה הפנימית של מידות ואהבת לרעך כמוך, ובעצם גם הזוהר והקבלה הם מלמדים אותנו על כל מצווה, מהי בעולם הרוחני, מהי בעולם התודעה, מהי באה לגרות אותנו, מהי באה לחבר אותנו, ולאט לאט אנחנו נכנסים לאווירה רוחנית, וגם עושים עבודה פנימית, וגם פותחים לנו, מה שהסברנו בשיעור הקודם והקודם לפניו, לראות יותר את העולם הרוחני כדי שנתקן יותר. אז שאנחנו רק במטריקס לא יפתחו לנו, למה? כי אנחנו לא מתקנים. אז מה יש לפתוח לנו אם נפגום יותר? אלא פותחים לאדם לפי התיקון שלו. מה יביא שלום לעולם, דהיינו שלמות ואחדות? גם הגויים צריכים לעבוד את השם, דרך עם ישראל בהתחלה, אבל גם הם צריכים, לא צריך להשמיד אותם, זה לא נכון, זו תפיסה לא נכונה. זה נכון שהם לא צריכים לעבוד אותו בצורה של שנאה ועבודה זרה, אבל זה שהם עובדים אותו ככה, כי אנחנו מקרינים להם את זה. אנחנו המרכז של התיקון. אז אם אנחנו פועלים במשפיע מקבל, שנאת חינם, אז מה אתם מצפים שיוקרן למציאות? זה מה שיוקרן. מה נתקן אם נגיע לאהבת חינם? אבל אהבת חינם אמיתית, לא כדי לקבל כבוד, כדי לקבל עולם הבא, כדי להתייפף, זה לא אמיתי. אי אפשר לזייף, במטריקס אפשר לזייף, אבל בנשמה אי אפשר לזייף, הבורא יודע, וגם הנשמה שלך יודעת. אז אתה לא יכול לזייף, להגיד אני משפיע, אבל כל הכוונה שלי היא רק לקבל מזה. זה גורם קלקול, זה מחזק את הקליפה. צריך תיקון אמיתי. לכן כל כך הזוהר חשוב, כי הוא באמת מלמד אותנו ומחבר אותנו לזה. לכן אני קצת גלשתי מנושא השיעור, ואני אדייק יותר שיעור הבא, אבל היה פה הרבה הזקות בין לבין, חלק הפסקתי את ההקלטה, חלק לא הייתי צריך, אז גלשנו טיפה מהנושא. לכן לסיכום, עם ישראל הוא בא להוביל את כל האנושות לתיקון. ישראל מלשון ישר אל, גדלות. משיח זה נקרא גדלות ההשגה, תורת השתוות הצורה. שעם ישראל יעשה את התיקון שלו. מה התיקון שלו? בהתחלה להיות משפיע על מנת להשפיע, ואז להגיע למקבל על מנת להשפיע. שזה תיקון שנמצא בתודעה הרוחנית, במציאות האלוקית, שהיא המציאות האמיתית, שהמטריקס בא להכין אותנו אליה ולאמן אותנו אליה. כמו סימולציה של מטוס, סימולציה של מלחמה, כדי להכין אותך לעבוד במציאות הרוחנית שהיא האמיתית. אבל אם אתה לא מוכן, לא יכולים לגלות לך מציאות כזאת גדולה. אז המטריקס מסנן לך את המציאות ופותח לך לפי המדרגה שלך. הרבה פעמים שלוקחים סמים, זה פותח קצת את המטריקס, אבל זה גורם לנזק, כי זה לא בצורה של קדושה ותיקון. לכן, מה יגרום לשלום בעולם ולהרגיע את עזה? לא לראות עליהם. לא. תגנו, תעשו מה שצריך, וזה חשוב אגב, אנחנו מצווים לזה גם. אבל זה לא מה שיפתור, למה? כי זה רק הענף, הבעיה היא בשורש, מה? שנאת חינם, פירוד מהבורא, וזה מקרין לכל המציאות. גם החייזרים, גם בהמות בכוכבים אחרים מושפעים מזה. למה? כי עם ישראל, האדם הוא מרכז המציאות. הכל בא לצד האדם. גימטריה מ"ה, י' כ' ו' כ' במילוי אלפי. כל הקוסמוס בא בשביל האדם. למה? כי לא יש את הרגש הזולת, את הרגש האלוקי. הוא הכלי, הפוטנציאלי לפחות, הראוי לקבל את ההטבה. אז בעזרת השם שהלימוד יהיה להגנת עם ישראל, ושנתקן בתוכנו
את הקליפות האלה של משפיע על מנת לקבל, מקבל מנת לקבל, וכל העיוותים שיש לנו בתודעה המקולקלת, שזה נקרא ביע דטומאה, שזה נקרא שבירת הכלים, ואז מתוך זה נקרין את השלמות ואת התיקון לכל האנושות, ואז בעזרת השם תבוא הגאולה. אבל הגאולה האמיתית היא לא בעולם הגשמי, זה רק איזו השתקפות סמלית. הגאולה האמיתית היא בתודעה ובעולם הרוחני שהוא מעבר למטריקס. זאת המציאות האמיתית, לא המטריקס. עכשיו, מי שלא משיג רוחניות, אז הוא חושב שהגאולה זה רק במטריקס. אז לפעמים נותנים לו כאלה מכות שיבין שהמטריקס הוא בכלל לא העניין. אבל עדיף לא להגיע לזה, אלא לבחור בדרך תורה, לעסוק באלוקיות מעבר לזמן ומקום, שזה הזוהר עוסק בזה, ואז גם נהיה אור לגויים, ברוחניות, בגשמיות, בכל העולמות, ויש הרבה עולמות, וצריך להגיע אליהם, רק כמו שאמרנו, זה פותחים לאדם לפי המדרגה, אין עניין לפתוח סתם דברים. ובעזרת השם שנעלה מעלה, ויתקיים בנו מה שכתוב, כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם, שהגויים יבואו לעם ישראל ויגידו להם, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. והם אומרים את זה, והם לקחו מהתורה שלנו, ומוחמד אומר, אם יש לך ספק בספר, שאלת יהודי שקיבל את הספר לפניך, אז למה הם רוצים להרוג אותנו? כי אנחנו מגבירים את הצד הרע שבהם, מה שאומר בתיקוני הזוהר. לכן, שכל אחד מאיתנו יקבל על עצמו, להגדיל את כל חלקי הפנימיות שבו, כל דבר על פי מהותו, ומתוך זה נקרין לכל חלקי המציאות. אבל לא לעשות את זה כדי שיהיה לנו טוב בגשמיות. כי גם אם יהיה שלום חיצוני, זה לא יביא שלום פנימי, זה רק המראה. אלא כאמצעי לקיים את המטרה ואת התיקון האמיתי שהבורא רוצה מאיתנו. וזה יביא שלום והרמוניה לכל העולם. שנזכה בעזרת השם להיות ראויים לארץ ישראל, שארץ זה רצון. למה נקראת ארץ? כי רוצה לעשות רצון קונה. וישראל זה ישר זה מקבל בעל מנת להשפיע. שנעשה את התיקון הזה, ואת הכנות הנצרכות לו, אז נוכל לקבל את בית המקדש, שבית המקדש הוא ענף וסימן לבית המקדש הרוחני, שהוא עומד על תילו, הוא לא נפל. שזה נקרא מדרגת האהבה הרוחנית של דבקות בבורא. קודש הקודשים זה נקרא ככבד דבריאה. זה מציאות שהיא לא גשמית בכלל. זה לא בגשמיות. זה מציאות שנמצאת בעולם הרוחני. הכותל המערבי זה לא האבן הגשמית, זה רק ענף. ענף חשוב וצריך להשתמש בו. אבל טראמפ כבר לא יכול לבנות בית מקדש, יש לו את האמצעים. אבל זה לא מה שהביא את הגאולה. זה רק המטריקס. שנזכה לצאת מהמטריקס ולתקן ולהיות ראויים לגלות האלוקות ואת האהבה האלוקית. אמן ואמן. תודה רבה. אני מצטער אם קצת גלשתי מהשיעורים. הייתי פחות ממוקד, היה לנו פה שבוע ארוך, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יגן עלינו גם בגשמיות. האמת שאני קצת דואג, כי בגשמיות יש השגחה כללית, לא פרטית. בעולם הרוחני יש השגחה פרטית, ולא כולנו תמיד מחוברים להצילות. אז לכאורה יש לנו מה לחשוש מהמטריקס. אבל זה הכל עניין של תודעה. שנזכה לתודעת אין עוד מלבדו, וכמובן שנשמר גם בגשמיות, כאמצעי שנהיה פנויים לעשות את העבודה הרוחנית. אבל אם נתפלל לבורא לבקש רק על הגשמיות, ואנחנו בועטים בעבודה הפנימית, וכל מה שמעניין אותנו זה הגוף, אז זה תראו מה אמרנו על זה בהפטרה, וגם מה נאמר בתורה, ומה היה בפרשת בחוקותיי, דברים נוראים שמדברים על התודעה של האדם, אבל הם גם מדברים על גשמיות. כי מה לעשות, ילד קטן מבין בגשמיות, אז מדברים איתו בגשמיות. עם צדיקים מדברים ישירות בעולם הרוחני. עם תינוקות מדברים בעולם הגשמי. שנזכה בעזרת השם להיות ראויים לתיקון, וכל אחד, ובעיקר אני אומר את זה לעצמי, שנתחזק בעסק, בפנימיות התורה, חוכמת הקבלה, היות וזה מכניס לנו לאווירת נפש של תיקון רוחני. וקיימתם את כל המצוות בגלגול הקודם, התגרשתם גם, אז למה אתם חוזרים למטריקס? למה אנחנו חוזרים? מה שאומר זוהר שיר השירים. להשלים את האהבה, את שורש הנשמה ואת סודות התורה. אבל הם לא נמצאים במטריקס. הם נמצאים בביע הרוחניים, ושם התיקון.
שנזכה לגלות את בי הרוחניים, לתקן אותם, ולעלות מעלה, ושנגיע לנבואה של הנביא, כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם, אמן ואמן, ושנזכה לחן ממרומים, דהיינו יראת הרוממות, לחוכמת הנסתר, ונזכה להיות ראויים לארץ ישראל, לירושלים, שזה מבחינת עולם הבריאה, לקודש הקודשים, שזה מבחינת כחב"ד דבריאה, שזה המקום הכי קרוב לאצילות, ונהיה ראויים לגילוי האלוקי מעבר למטריקס, והמטריקס אגב יתבטל, כשנהיה ראויים אז בעצם האנושות תתפתח מאוד, גם טכנולוגית נעלה, והגויים גם, זה יכול אגב לקרות על ידי מלחמת עולם שלישית ורביעית, אני מקווה שלא, אבל יגיעו להבנה שרוצים שלום, ועם ישראל יביא את התיקון, ואז בעצם יהיה מן מה שהרמב"ם אומר, שבין ימות המשיח לעכשיו, אין שינוי גדול, זולת שיעבוד מלכויות, שזה אומר שנהיה פנויים ולא טרודים במלחמה, ואז נהיה פנויים לעסוק בתודעה האלוקית, וככל שנעשה את זה עכשיו גם נמהר את התיקון, וזה יהיה עד שלב מסוים של תיקונים ולימוד והתפתחות והעבודה שצריך לעשות, אבל יש שלב שכבר לא יהיה עולם גשמי בכלל, כי הוא לא צריך אותו, הוא אשליה, הוא גם לא יכול להכיל את האלוקות, כי הוא דבר שהוא חלקי, אבל כל עוד צריך את האימון הזה, אז הוא יהיה. אבל עתיד לבוא, לא יהיה בית מקדש גשמי גם, כל העולם הגשמי יתבטל. יהיה רק המציאות של התודעה הרוחנית. אבל מי שאין לו כלים וחושים לתודעה הרוחנית, אז אין לו מה לעשות שם. לכן אומר שגדולה מצווה בשעתה, שעכשיו זה הזמן לעשות את העבודה, שנגיע מוכנים. אוקיי, בעזרת השם, הגנה ושמירה על העם ישראל, ושהשיעור גם יהיה לעילוי נשמת סבי, אליהו בן מזל, שיהיה בבחינת אליהו הנביא, בעזרת השם, שיבשר לנו את הגאולה, והגנה ושמירה על העם ישראל, ובעיקר שנתעורר ונבין את התיקון האמיתי הנצרך, ושלא נחשוב שלהיות תינוקות ולראות על הגויים ולפגוע בערבים, אין עוד מלבדו, הם עובדים אצל הבורא. כולם עובדים אצל הבורא. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כיפת ברזל זה לא קליפת ברזל. כיפת ברזל זה יראת הרוממות. לא תניף עליו ברזל נאמר, כן? היה צריך להגיד כיפת זהב, יש כבר כזאת. כיפת לובן העליון בעזרת השם. כאצילות. תודה רבה ושמירה והגנה על עם ישראל. אמן ואמן. תודה.